כשאני נכנסתי היה עוד לא כל הזרם יצא, יצא נגיד עוד עשרות האלה, עשרות המתפללים. אחר כך יצאו בהמוניהם. היו אז יריות? בבקשה? היו אז יריות באזור הזה? לא. אולי לא יצאת מהמערה? מה זאת אומרת לא יצאת מהמערה? לא יצאת מהמערה. יצאת מאולם אברהם ולא יצאת מהמערה. אני יצאתי ועשיתי שירותי. אני בטוח בעצמי. החיילים למטה. כן. נתנו לך לעלות? כן. לא עצרו בעדך? לא. הם גם כן היו עמומים, לא יודעים מה לעשות. זה עומד בסתירה לכל העדויות האחרות, שלא הצליחו להיכנס דרך הפשפש לכיוון החצר. ואתה, אלא אם כן אני מקבל את ההגדרה שלך שאתה עשה לחנך. יכול להיות שאני יצאתי בחזרה, עוד היו יוצאים עשרות, אחר כך התחילו לצאת מאות. יכול להיות שהחיילים לא יכולו להיכנס. מישהו ראה אותך שיכול לבוא אלינו ולהעיד שאכן יצאת מהמערה? אני, תהילים מכירים אותי, שאני יצאתי לשיעורים, שאני חזרתי, איתן אמיר ראה אותי שחזרתי בחזרה. זה הוא ראה אותך בתוך המערה? שחזרתי בחזרה. אבל הוא היה במערה? כן. אני שואל אם מישהו ראה אותך מחוץ למערה בדקות שאתה אומר שהיית מחוץ למערה. לא. אף אחד לא. רק חוש מחשני חיילים, אולי זהו אותי. אז איפה היית כששמעת את העיריות? אני הייתי בחזרה לכיוון. איפה? תאמר לנו איפה. יש שם החניון הזה מאחורי השירותים שלהם. אני לא יודע. יש שם איפה חונית המכונית? שירותים בפלוגה היית? לא. ציבוריים? הציבוריים, מאחורה. למה שירותים ציבוריים זה סגור בלילה. איפה זה מאחורה? מאחורי השירותים הציבוריים שלהם. יש שם חניון, אז בין המכונים. אתה ירדת דרך המדרגות? כן. ופנית שמאלה, בסוף המדרגות? ימינה. או ימינה? כן. איפה, מה כן? איפה... שאתה יורד מהמדרגות. יורד מהמדרגות לכיוון, איפה הפתח של הקסבה, יש שם... אתה פונה שמאלה או ימינה? שאתה מגיע לקצה המדרגות. אני ירדתי ישר, אחרי השירותים של הציבורים, יש... אז אני שואל אותך, אתה מגיע למדרגה האחרונה. כן. אתה פונה אחר כך שמאלה או ימינה? אני ממשיך. ואתה עולה בעלייה או שאתה פונה שמאלה? אני ממשיך קצת ישר. ישר ופונה... אחר כך ימינה. אחר כך ימינה. יפה. עכשיו, כשחזרת, איפה היית כששמעת את העיריות? אני ששמעתי את העיריות הייתי בדיוק על יד החיילים. על יד החיילים בפתח ש... של הד... בפתח של המערה הראשית. ליד המדרגות. כן. וכשעלית במדרגות, כן. המשכת לשמוע יריות או שהם פסקו? נפסקו. לא היו יותר יריות? לא. היריות היו, אחרי שסיימתי, אני אז שהגעתי לדלת. איזו דלת? לדלת של פתח של המערה. היו, הזמן הזה היו יריות. אחרי זה שהתחלתי לעלות לא היה יריות. כשהתחלת לעלות במדרגות? כן, לא היה יריות. וכל הדרך שעשית עד קצה המדרגות והג'וואליה והגעת לפשפש, כן. כל הדרך הזאת לא ראית אנשים זורמים החוצה? ראיתי זורמים החוצה. זה מה שאמרתי, שפינו לי את הדרך עד שאני הגעתי לא, לפשפש. לא, אני הבנתי שאתה רק בפשפש התחלת לראות אותם יוצאים. לא, אני התחלתי אחרי שסיימתי חצי... מאיפה התחלת, איפה התחלת לראות את האנשים רצים כמעט, עם... כמעט בסוף המדרגות. שם כבר ראית אנשים רצים עם פצועים והרוגים? כן, וצרחות וצעקות. מלבד הצעקות ראית גם מפנים פצועים? כן. ולמרות כל המצב, הגל האנשים הזה, אתה פילצת דרך ועברת. כן. מה... אני לא פילצתי, אני פה לא פילצתי, הם פילצו לי דרך בשביל שאני אעבור, אני לא יודע איך זה. ולך לא היה נשק? לא. אז תגיד לי מה ההיגיון ב... במעשה שלך. אתה שומע, אתה רואה גופות, הרוגים, ואתה ממשיך. זה מה ששאלו אותי המשטרה, ואני לא יודע לענות על זה. איך אני עשיתי את זה, אני לא יודע להסביר את עצמי למה עשיתי את זה. אולי תגיד לי, למה לא לקחת את הנשק שלך באותו יום? אני בדרך כלל לא הולך עם נשק. למה? במערה לא לוקחים נשק? אני לא הולך עם נשק. למה? תגיד לנו, למה?
יש כאלה מביאים נשק להגנה עצמית. אני נוסע עם רכב שמוגן, יש מישהו עם רכב, אז לא צריך להביא. לא, בתוך המערה לא היית צריך לשאת נשק? אני בדרך כלל לא מביא נשק. לא. בדרך כלל לא מביא. אף פעם לא נשקפת סכנה לחייך בפנים. תמיד נשקפת סכנה לכל היהודים. לא, לא, בתוך המערה אני שואל. עליי, על עצמי, אני לא יכול להגיד לך, רק על עצמי נשקפת חיי. לא, לא, אתה אין לך נשק. אין לי נשק. אז זה אומר לי שאתה בטוח בתוך המערה. אני לא כל כך בטוח בתוך המערה. אז למה לא לקחת נשק? אני לא לקחתי נשק. לא לקחת. אתה לא לוקח נשק בדרך כלל, או רק במקרה שאתה הולך למערה? אני בדרך כלל לא לוקח נשק. ולא היה לך נשק, לא גלילון ולא גליל ולא עם 16? לא, לא. לא. ולא נתת את זה למישהו אחר? לא היה לי, איך אני אתן? לא היה לך. אני שואל, לא היה לך. אם היה לי, לא היה לי שאני אתן. תגיד לי. בבקשה. כשנכנסת, אתה נכנסת מהשער הראשי. כן. עם המדרגות. כן. כמה חיילים היו? שניים. נכנסת. בבוקר בשעה 4:15? 4, כן, משהו כזה. בסדר. אז הגעת לשער המזרחי, כמה חיילים היו? לא היה אף אחד, היה שער מזרחי עוד סגור. ולא היו חיילים. נכנסת ימינה, לפשפש. מי היה? היה קצין וחייל. וחייל. עכשיו, כשיצאת לפני היריות, היה קצין לבדו. לבדו, על יד אולם, למה? ויש שעה מסוימת שפותחים שער המזרחי. כן. שיבואו המתפללים משם. אז כנראה הסגם עבד מול הפתח של אולם יצחק, והחייל עמד שם. תודה רבה על ההסבר, אבל אני שואל, מה ראית? ראית קצין לבד? מתי? כשיצאת לשירותים. היה קצין עומד על יד הפתח של הפשפש. בסדר? ובמזרחית, בכניסה המזרחית. היה חייל. חייל אחד. כן. ואלי, אתה אומר לנו, כששמעת את היריות וחזרת, ראית אותם באותו מעמד. אני ראיתי רק את הקצין שעמד מול הפתח של אולם יצחק. אני את החייל לא ראיתי. איפה הוא, איפה נמצא, לא ראיתי. ואתה, כפי ששאל אותך חברי, נכנסת והספקת להיכנס למרות הכל לאולם אברהם. כן. תגיד לי שם, ניסית לפתוח את הדלת, פתחת את הדלת? אני אף פעם לא פתחתי דלתות. אף פעם? אף פעם. ראית מי שפתח את הדלת? מתי שאני קראתי בתהילים? כן. מארבע עד... לא. הבנתי ממך שאתה לא ראית גולדשטיין באותו יום? לא. שמעת מישהו מדבר שם? לא. האם שמעת איזה הערות לגבי פורים? יש לנו פורים היום, למה סוגרים את הדלת? לא. אילן תור ראית? ראיתי. דיברת איתו? לא. דיברתי איתו רק בנסיעה, את הנוסעים וזו. בתוך אולם אברהם אני לא דיברתי איתו. ולא היה נושא ויכוח ביניכם עניין הפורים? למה לא פתחו את הדלת בין יצחק לאברהם? מי? ביניכם. לא. אנחנו יודעים, ברמדאן פותחים רק בשבע. כן. תודה רבה. תודה רבה. זה על פי מיטב ידיעתי העד האחרון מבין המתפללים במערת המכפלה במניין הוותיקים המוקדם. דהן יצחק, יוחן בשעה 3:30. יצחק דהן יהיה העד הראשון בישיבת אחר הצהריים, שוטר משמר הגבול. ועכשיו ועדת החקירה יוצאת להפסקת צהריים. בשלב האחרון של העדויות ניסו חברי הוועדה ליישב כמה עדויות סותרות בין העדים שהעידו היום, כמו מה היה מצב הדלת בין אולם אברהם ואולם יצחק, האם הייתה פתוחה או נעולה, האם יכול היה גולדשטיין לחדור לאולם יצחק דרך אולם אברהם שבו התפללו היהודים במקרה שהדלת הייתה פתוחה, האם הצליחו החיילים להיכנס למערת המכפלה דרך מה שקרוי הפשפש, החיילים אמרו שהם לא הצליחו, והנה העד האחרון אמר שהוא כן הצליח להגיע לדרך הפשפש חזרה לאולם אברהם. המתנחלים רובם ניסו להכחיש שום קשר בינם ובין הטבח. הם הכירו את גולדשטיין, אבל לא היו כמובן שותפים לתכנון של הרצח שלו. הם אמרו שאין שום אפשרות שמישהו שיתף פעולה מבין המתפללים, מישהו שיתף פעולה עם גולדשטיין. הם ראו אותו,
אבל לא ייחסו שום חשיבות מיוחדת לכך שהוא בא במדים להתפלל, הוא היה בין המתפללים המתמידים במניין הוותיקים המוקדם במערת המכפלה, וכמובן חלק גדול מן המתנחלים שהעידו הדגישו שאסור להטיל כתם על כל תושבי חברון בגלל מעשהו של גולדשטיין. עד כאן ישיבת הבוקר של ועדת החקירה. אנחנו נחדש את השידור בשלוש וחצי אחר הצהריים בישיבת אחר הצהריים. כאן יורם רונן, שלום וברכה. Together they form an interdependent system, which is Korok. Fungi live on dead and dying matter, recycling nutrient chemicals to the plants. Ants are everywhere. Some forage, others colonize trees, which they then protect from intruders. In turn, they're the food of the pangolin. Many of these unusual creatures live off other creatures, but most of them live off plants. Plants need the insects, birds, and animals to spread pollen and seeds. But when necessary, to avoid being eaten, they produce various poisonous chemicals. It's those chemicals which interest me. The chemistry of the forest is amazing. Nothing is wasted. Nutrients released from dying plants and animals are all reused, almost before they hit the ground. Look at this soil pit. The roots are all in the top 2 to 3 inches. Below that, there is very little nutrient. That's why the big trees spread their roots sideways. They just sit on the surface of the forest floor, often with huge buttresses to keep them stable. So, the forest is fragile, the soil is poor, and everything is interdependent. Today, the most immediate danger to Korok is not logging, but illegal hunting. Simon, a forest game guard, is going to show me how it's done. This is trapping the animal by the neck. The animal passes through here. Thank you.
ניגש לאחד הילדים. הלנה מאורהרת, השנייה ססיל הקופצנית, והשלישי ז'אן ז'אק הקטן, הקטע משלב רכות ושמחת חיים. אבי, יש לנו משהו להגיד עוד? כן, א', אולי נאמר משהו לגבי המבצעים. כן. הקטעים כתובים לארבע ידיים, לשני פסנתרנים. מנגנים בהקלטה שלפנינו איזבל בייר והרווי דגול. ואם אנחנו משמיעים יצירות של ילדים או של צעירים ולצעירים, במקרה הזה אלה יצירות של סבא לנכדיו. Thank you.
שלום לכם מאולם ג' של בית המשפט העליון. אנחנו בישיבת אחר הצהריים של ועדת החקירה לעניין הטבח במערת המכפלה. ראשוני העדים יהיו שוב שוטרי משמר הגבול שהיו במשמרת ביום הטבח, ואחר כך יעיד סגן איציק חמודות, שעל פי עדויות שנשמעו בשבוע שעבר, הוא שהעביר את הפקודה או את ההנחיה שלא לירות במתנחלים בשום מקרה. ואנחנו צריכים לשמוע היום בעניין רב את הגרסה שלו. תאמר בבקשה את פרטיך האישיים לתוך המיקרופון. זה כבר העדה הראשון. שמי איציק דן, מספר אישי 5111460. אני חייב להזהיר אותך לפני שאתה עונה לשאלות, כי מחובתך לומר אך ורק את האמת, את כל האמת, ואם לא תעשה כן, אתה צפוי לעונשים שהחוק קובע. הבנת את דבריי? כן, כבודו. מה תפקידך, יצחק? אני לוחם במשמר הגבול. בבקשה? לוחם במשמר הגבול. מה היה הקשר שלך למשמרת של יום ה-25 לחודש? אני הייתי הפטרול משעה 12 עד שעה 6 בבוקר. אני הייתי אמור להשכים את האנשים. באיזה שעה היית אמור להשכים אותם? בשעה 4:30 הסמבץ קרא לי, שאני הגיע למבצעים ו... אז הוא ייתן לי את השמות, את מי להשכים. כן. וכך היה? כך היה. ואיזה שמות הוא נתן לך? רשום אצלך, אתה זוכר? אני זוכר רק שני שמות. כן, מי הם? אחד בשם דייר, ואחד בשם פזן. את השלישי אני לא זוכר. השני באיזה שם? השלישי אני לא זוכר. והשני איזה היה? פלזן. פזן? פלזן. כן. אתה את פלזן הערת, מה הוא אמר לך? זהו, את דייר הערתי. כן. הוא אמר לי שהוא לא מרגיש טוב, הוא לא מסוגל לקום. כן. הלכתי לסמבץ, אמרתי לו שדייר לא מסוגל לקום, והוא אמר לי, הוא בכל זאת קום, כי אין מישהו אחר. אז הלכתי להעיר את שניים השניים, הם לא היו אותו באותו זמן בבסיס, הם היו בשטח. כן. אז הוא נתן, סמבץ נתן לי עוד שני שמות אחרים. אחד בשם חג'אג' ואחד בשם מיכה. הלכתי להעיר אותם, וגם הם לא היו נמצאים. ואז? אז הוא נתן לי, עוד פעם הוא נתן לי שתי שמות. את ברקת ואת סטמקר. הלכתי, הערתי אותם. וכל הזמן הזה, זה לקח לפחות רבע שעה, עד שבסוף הגעתי לסטמקר וזה. אז היה סטמקר ודהר ו... ברקת. זה רגיל שככה ברגע האחרון מוסרים את השמות לקביעת המשמרת? לא לפני תחילת המשמרת, הסמבץ קורא לי מתי שהוא צריך להשכים, אני התפקיד שלי לפטרל בבסיס. אני מבין. אני שואל, אבל החיילים לא ידעו, אנשי הלוחמים שאתה הערת לא ידעו שהם צריכים ללכת למערה, נכון? הם לא ידעו, אבל יש סידור עבודה מוכן. כן. היה סידור עבודה מוכן במקרה זה? כן. אז למה שאלת את הסמבץ? הוא נותן לי את השמות, את מי להשכים ובאיזה שעה. זהו, הסידור עבודה אצלו. אצלו, כן. טוב, זה לא תלוי את זה לאיזה לוח או משהו, זה לא היה לפני זה תלוי. זה תלוי בלוח, כן. במקרה זה זה היה תלוי על הלוח? כן. אז איך זה קרה שהחיילים לא ידעו שהם צריכים לקום? יכול להיות שהם לא הסתכלו בסידור עבודה, קורה שלא מסתכלים. יכול להיות שהם לא יצא להם להסתכל. אתה בטוח שמקרה זה זה היה תלוי? אתה בדקת את זה, ראית את זה? או שאתה חושב ככה? זה תמיד תלוי, הסידור עבודה. אם לא, הם יכולים לבקש את זה מהסמבט שיראה להם סידור עבודה. כי החיילים אמרו שהם לא ידעו שהם יצטרכו לשמור במערה. הם לא ידעו, כי הם לא הסתכלו בסידור. כן. והסמך מפה אמר שקבעו את זה רק בלילה מאוחר. וכולנו ישנו מאוחר. כל מי שזה, ישן מאוחר. אני עוד לא הבנתי, למה אתה צריך את הסמבץ? הרי סידור העבודה תלוי. אתה יכול לגשת לראות את השמות ולהעיר.
אבל אני, התפקיד שלי לפטר בבסיס, לא זה. איפה תלוי סידור העבודה? בתוך המבצעים. נו, אתה לא מגיע למבצעים? לא, אני מפטרל מסביב לבסיס. זה, הבסיס זה מין בניין כזה. מי עושה השכמה? הפטרול. נו, אז זה כן תפקידך. נכון שזה תפקידי, אבל אני לא אמור להשכים. טוב. אתה? לא, אני לא מבין. אתה מקבל את ההוראות מהסמבץ כשהוא בא אליך ומחפש אותך, איפה אתה מפטרל? לא, הוא קורא לי בקשר. כן, לאן? יש לי מכשיר קשר. לאן הוא קורא לך? שאני אגיע אליו למבצעים, ואז הוא ייתן לי את השמות. וזה כך נהוג כל בוקר? כן. שהוא קורא בקשר לפטרול כדי להגיד לו את מי להעיר? כן. אז איך החיילים יכולים לראות את סידור העבודה כשזה במבצעים? הם מסתובבים שם במבצעים כולם? המבצעים נמצא בתוך בניין המגורים. בסדר, אבל זה בחדר נפרד, לא? לא, זה לא בחדר נפרד. אין חדר מבצעים, אין חדר מבצעים. זה חדר מבצעים, אבל זה בכניסה למגורים. בסדר, אז כל אחד נכנס לחדר המבצעים ומסתובב שם? לא בתוך חדר המבצעים, יש חלון של המבצעים ששם תלוי. על החלון? על החלון. זאת אומרת, מי שעובר במסדרון רואה את הרשימה? כן. וסטמקר וברקת יכלו לדעת שהם צריכים לקום? הם היו ברשימה? לא, הם לא היו לא היו אמורים להיות באותו יום. האם לא מתקיים דיון יום לפני כן בערב לגבי סידור העבודה? סליחה, לא הבנתי את השאלה. האם לא מתקיים איזה מין של ישיבה קטנה או דיון או לגבי סידור העבודה למחרת או בלילה? יושבים, דנים על זה או סתם תולים על לוח המודעות? יש לנו מסדר עתודה שבו אומרים לנו, משפצים אותנו לכל הפעילות, אומרים לנו מה אנחנו אמורים לעשות. אבל זה תוך כדי ישיבה, זאת אומרת עם האחראים. הם לפני זה מכינים, האחראים, הקמבץ והסמבץ. לזה אני שואל, אז אתם הייתם נוכחים באיזה ישיבה כזאת? לא. לפני יום לא הייתם נוכחים? לא, הם מכינים את זה לבד במשרד. ותולים את זה על לוח המודעות. כן. ואתה אומר שכל אחד יכול לראות או חייב לראות? לא חייב לראות, מי שרוצה לראות במה הוא עובד, הוא עובד, אז הוא יכול להסתכל. מי שלא רוצה, אז באים משכימים אותו מתי שהוא צריך לעבוד. ולא קורה שמי ששמו את השם שלו או קבעו שהוא צריך לשמור, אז הוא חלה או נסע באופן פתאומי? אז מחליפים. מחליפים. ברשימה שאתה אומר שהייתה, מכל השלושה רק דהר היה בבסיס. כן, כבודה. אתה אחרי שהשכמת את האנשים, ראית אותם במחנה עוד? לא. אני מבין שהסיעו אותם עם נהג ועם מאבטח, עם ליווי, נכון? לתוך המערה? כן. כן, אני הייתי המלווה. אתה היית המלווה? כן. אתה את הנהג הערת או שהנהג היה ער? אני השכמתי אותו. מתי? ברבע לחמש. ואתה יודע שהיו לו איזה בעיות ברכב? לא. אני השכמתי אותו, והוא אמר לי מתי שיהיו מוכנים האנשים, תגיד לי אני אהיה כבר מוכן. וככה זה היה, אני אמרתי לו האנשים מוכנים, תראה תכין את הרכב. ושהם היו מוכנים, באמת, הוא היה מחכה לנו עם הרכב. הוא חיכה לכם? כן. אבל לא חיכו למכונית? לא. עכשיו אתה היית מאבטח, תספר לנו על הנסיעה למערה. היה ערפל באותו יום, ערפל כבד, נסענו לאט. זה לקח לנו יותר זמן ברגילה, מאשר בנסיעה רגילה. כן. מה קרה בדרך, חוץ מהרפל? נסענו לאט, עלינו דרך עמדת הגנרטור.
יש מחסום ליד המערה שקוראים לה עמדת הגנרטור. תמיד אתם נוסעים משם? זה דרך קיצור למערה, מהבסיס שלנו. כן. הגענו לשם, אז אחד החיילים אמר לנו, תיסעו מהר, יש הרוגים בתוך המערה. אז נסענו יותר מהר. הגענו לשם, לתוך המערה, וראינו התקהלות של מקומים, הרבה ערבים צועקים, ואחרי כמה שניות התחילו להוציא גופות. כן, מה עשית? ירדנו מהרכב והזקנו, התקשרנו בקשר למבצעים, ואמרנו לו שיש בלגן הרוגים בתוך המערה, שמהר יזמין אמבולנס, יוציא את כל הצוותים למערה. אתה דיברת בקשר? אני והנהג. קודם הנהג ואחר כך אני. כן. ואחר כך ירדנו למטה, היו שלושה חיילים שם במחסום של המערה. כן. בפתח של המערה. והם ירו באוויר. ירו כי המקומים התקרבו אליהם והפחידו אותם, צעקו והוציאו גופות, שמו לנו גופות של ילדים על הרצפה ואמרו לנו תראו מה עשו לנו, תראו מה עשו לנו. ובאו לשים לנו גופה גם על הג'יפ, אז הזזנו אותם. ואחר כך אני והנהג חזרנו לתוך הבסיס, למה היינו בתוך הרכב של מפקד התורן, בחפ"ק, אז היינו חייבים לחזור לבסיס בשביל שהמפקד תורן יבוא עם הרכב לאירוע. אתה ירית? אני לא. אתה בטוח שירו באוויר? כן. מי ירש לדעתך או מי ראית יורה? אני לידי ירו החיילים שהיו במחסום. ומהצוות שלכם אף אחד לא ירה? לא, אני לא ראיתי. אתה לא ראית? לא. כשאתה נסעת עם הג'יפ, אז אין פטרול בבסיס? סליחה? כשאתה יצאת עם הג'יפ למערה, מישהו אחר נשאר פטרול או שאין פטרול בבסיס? לא, לא היה פטרול. כן, אתה את פלזון הכרת? כן, אני מכיר את כולם בבסיס. אתה מכיר את כולם. מתי עזב פלזון את הבסיס לפני אותו יום? בשעה 3:30 התקשרו מהחטיבה וביקשו צוות במיידית שישלחו. אז הוא היה רשום באותו צוות שהוא יצא. ב-3:30-4 הם יצאו בערך. לא זוכרו. וחג'אג'? חג'אג' היה בבסיס, אבל הוא אמר שהוא היה יום לפני כן במערה. ואיפה היה מיכה? מיכה היה בסיפוח, יום לפני כן. גם כן יום לפני כן? כן. מתי הוא יצא מהבסיס? בסביבות הערב. בערב? ב-5. עכשיו, מתי תולים את הסידור העבודה? באיזו שעה? זה כל היום תלוי. אם לא תלוי, אז זה בתוך המבצעים, אז אפשר לבקש לראות אותו. לא, אתה אמרת לנו שתולים אותו על החלון. כן, אם הוא לא תלוי, במקרה שהוא לא תלוי, הוא נמצא בתוך המבצעים. כן, אבל יש שעה ש... לא, אין שעות. שמים אותו, תולים אותו כדי שיוכלו לראות? לא, אין שעות. אתה היית בתפקיד במערת המכפלה? הייתי פעם אחת, לפני שהיה חודש הרמדאן. איפה היית שם? שוטר אחד נמצא באולם אברהם, בפתח, ושני שוטרים נמצאים בתוך אולם יצחק. איפה אתה היית? אני הייתי בתוך אולם יצחק. בתוך האולם או בכניסה? בתוך האולם. שני השוטרים היו בתוך האולם? כן. ואחד הוא גם מפטרל, נמצא באולם אברהם וגם מפטרל, ומסביב לתוך המערה. בתוך אולם יצחק באמצע התפילה? כן. בתפילה של המוסלמים? כן. בתפילה של הערבים אנחנו סוגרים את הדלת של אברהם ועומדים ליד השער.
ליד השער, לא באמצע האולם או משהו. ליד הדלת של הזה, בתפילה, בזמן תפילה, אבל בשער אנחנו בתוך ה... אני שאלתי על זמן תפילה, אז אתם עומדים ליד הדלת. ליד הדלת. באיזו משמרת היית? משמרת צהריים, משעה 12:30 עד 8 בערב. היית גם בפעמים אחרות בליווי? בליווי? בליווי, כמו שהיית באותו בוקר. לא. פעם ראשונה. כן. ידוע לך על מקרים שבהם איחרו שוטרים לצאת מהבסיס למערה? לא. לא ידוע לך? לא. אני מבין שלקח לך עד שהגעת לחלק האחרון. הרי שניים פנית, לא יצאו, או חולים או לא במקום. אז עד שסיימת והשכמת אותם, אמרת רבע שעה. נכון? עד רבע לחמש. נסיעה רגילה מהבסיס למערה, בלי ערפל, כמה זה לוקח? בערך 5 דקות. 5 דקות. אז כפי שהבנתי ממך, הגעתם אחרי הירי. כן. כולנו יודעים. כן. זה בדוק שהירי התחיל והסתיים בסביבת 5:30. משהו כזה. כן. אז מדוע לקח לך 3/4 שעה כדי להגיע? הבנת את השאלה? כן. אני לא רוצה לעשות חשבון מ-4:30. 4:45. 10:05. 5:05. מדוע? במקום 5 דקות, ערפל עוד 5 דקות, עוד 10 דקות. למה לקח לך זמן? אנשים התלבשו. לקח להם זמן להתלבש עד שהם היו מוכנים. אז אתה יכול להגיד לי באיזה שעה יצאתם מהבסיס? בסביבות 5:15, 5:20. הסתכלת על השעון? כן. וראית שאתה יוצא ב-5:20? כן. 5:15? כן. תגיד לי בבקשה, אני רואה שאתה בקי גם היית פעם אחת במערה, או יצא לך יותר להיות שומע... בשמירה. לא הבטחתי שם, רק פעם אחת. פעם אחת. אז תגיד לי, מה ידוע לך על ההוראות בפתיחה באש? על המתנחלים? כן. קיבלנו הוראה לא לראות על מתנחל, אפילו אם הוא יורה עליך. חד משמעית, אין לראות על מתנחלים. ואם הוא עושה טבח, לא לראות בו? לא משנה. אנחנו שמענו לך, אני רציתי לשמוע ממך גם. אין לראות על יהודי, זו הפקודה שקיבלנו. כן. ואם, ממי קיבלת? מהסתמך מ"פ שלנו. ואם מישהו אחראי יותר ודרגה יותר גבוהה אומר אין הוראה כזאת, או מה אתה אומר? זה הוראה שקיבלנו, אני לא יודע מי... אם היו אומרים לי. ואם אתה היית נקלע לאותו מצב שראית הרוצח טובח באנשים, אתה לא היית יורה בו. זה אני יכול להגיד לך רק אם הייתי באותו מקרה, אני לא יודע בדיוק עכשיו. אם הייתי באותו מקרה, הייתי יודע אם אני אירה עליו. באותו זמן. ולפי ההוראות אתה... לפי ההוראות אסור לי לראות. אבל באותו זמן אני לא יודע מה, מה הייתי עושה. ואתם, איך קיבלתם את ההוראה? בישיבה פתוחה, ישיבה סגורה, מי היה, מי נכח בה? מסדר, כל שוטרי הבסיס. במסדר? כן, מסדר עתודה. כמה הייתם? כל האנשים שהיו באותו זמן בפלוגה. וכולם שמעו? כולם. זה שמסר לכם, אמר לכם ממי הוא קיבל את ההוראה? הוא אמר לנו, כן, מהחטיבה. ממי? מהחטיבה? מהמפקד? היה להם ישיבה בחטיבה, אני לא יודע בדיוק ממי הוא קיבל, אבל זו הפקודה שהוא קיבל, מהחטיבה. את גולדשטיין אתה הכרת? ראיתי אותו פעם אחת. מתי? לא זכור לי בדיוק מתי. באותו יום? הרבה לפני, הרבה לפני. הרבה לפני, באותו יום אתה לא ראית אותו? לא. דיברת איתו לפני? לא.
אז זהו, הפטרול אחר לקום, שני אנשים לא היו במקומם, עד שנמצאו שניים אחרים, לקח זמן, הנסיעה עצמה לקחה 10 דקות, והמשמר, משמר הגבול, הגיע באיחור אחרי הירי. זה מה שקרה. האנשים שהיו צריכים להיות בפטרול של משמר הגבול, בשמירה, במערת המכפלה, לא היו. אחד אמר שהוא לא מרגיש טוב, השני נשלח למשימה אחרת. ולקח איזה חצי שעה עד שנמצאו להם מחליפים. ושוב אישור לפקודה שניתנה לא לירות על יהודי בשום מקרה. פקודה שכפי שאמרו כבר הרבה חיילים ושוטרים אחרים, נמסרה להם על ידי סגן מפקד הפלוגה, שהוא שמע אותה, כפי שהם יודעים, באחד התדריכים של מפקדת החטיבה. לא לירות על יהודי בשום מקרה. מה היה קורה אילו נקלע השוטר דהן לטבח של גולדשטיין, האם היה יורה בו, הוא מתקשה לומר. העד הבא, שוב שוטר משמר הגבול. תמסור בבקשה את השם והמספר שלך לתוך המיקרופון. שם שלי ברוך תזזו, שמספר 673-500, ביקורת 1. אני, לפני שאתה נשאל שאלות, לפני שאתה עונה לשאלות, אני רוצה להזהיר אותך שאתה חייב לומר אך ורק את האמת ואת כל האמת. אחרת אתה צפוי לעונשים שהחוק קובע על אמירת אי-אמת. הבנת? הבנתי. מה תפקידך ביחידה, בפלוגה? פלוגה אני לוחם ונהג. אתה לקחת את ה... משמרת למערת המכפלה בבוקר של ה-25 לחודש? כן. מתי השכימו אותך? אני לא זוכר, לא היה לי שעון, אני לא זוכר. אבל אתה, כשהשכימו אותך, מי השכים אותך? דהן? דהן איציק. כן. קמת מיד? קמתי, אמרתי לו אם השוטרים מוכנים, הוא אמר לי מתלבשים, אמרתי לו ברגע ידעת, שאני... ידעת לפני זה שאתה צריך להוביל אנשים למערה? לא, אבל אחד מהנהגים חייב להקפיץ אותם, אז לי אמרו לי, אז אמרתי בסדר. אז קמת ואתה יצאת לרכב? אמרתי לו ברגע שיהיו מוכנים תקרא לי. כן. אז הקיתי קצת, ירדתי למטה, אז מצאתי שני שוטרים והשלשי לא היה. כן. מה היה מצב הרכב? איך? מה היה מצב הרכב? אז אמרתי, הידה של שירד, אז אמרתי אני הולך. ב-24, עד שה-11 עברתי עם נונון, אז שמתי אותו בירידה בגלל שהוא לא מניע, אז אמרתי אני רוצה לנסות אם הוא מניע נונון. עברתי לשם, ניסיתי לא הניע, יש עוד נונון, ניסיתי לא הניע, אז באתי, אמרתי להם, אז אני הנונון ושניהם לא מניעים, אז אני לוקח את האפק, תראו לכיוון השער ואני... מביא את הג'יב וירדתי והביאתי את הג'יב ועלינו וירדנו. ואת ניסית קודם שני נונונים? כן. והם לא עבדו? לא. מה קרה? מי האחראי לזה? תראי, בדרך כלל יש להם בעיות בבוקר, אבל באותו יום היה רפל וגשם, אז גם הנונון שהיה בירידה לא הניע לי. כן. והג'יפ היה מוכן? היה תקין הג'יפ? כן, הג'יפ זה הפק, אז הוא היה מוכן, הוא היה תקין, אז לקחתי. שלא יהיה יותר מאוחר. החיילים שהיו איתך במשמרת השתתפו בניסיון שלך להפעיל את הנון-נון? לא. לא. עשית את זה לבד? כן. כי הוא עמד בירידה? כן. מי היו השניים שראית אותם? איך? מי היו השניים שראית אותם כשירדת? ברקת וג'הד. ו? ג'הד. דהר? דהר, דהר. ודהר? כן. עכשיו, מתי בא השלישי? השלישי, אמרתי, לא היה לי שעון, אני לא זוכר, אבל השלישי, אחרי שניסיתי, אז אני בא, אז ראיתי אותו שהוא בא. שבאת עם הג'יפ? כן. וסטמקר? כן, סטמקר. נסעתם למערה? כן. הואיל ולא היה לך שעון, אתה לא יודע מתי יצאתם מהבסיס. לא. כמה זמן זה לוקח מהבסיס למערה? בערך. אני יודע, אולי בגלל זה ערפל לקח איזה 7-8 דקות, אבל רגיל, לא יותר מ-5 דקות. מה קרה כשהגעתם למערה?
יש הכביש המקצר מלמעלה, יש ירידה, משם הגענו, יש שם. הגעתם דרך גנרטור? כן, הגענו לשם, יש חיילים שם, אמרו לנו, יש ירי בתוך המערה, להגיע יותר מהר. אז כמו שנסעתי, ירדתי. אז הם מסרו לך בקשר כשהיית בדרך או אמרו לך בקשר? לא, לא, צמוד, הגענו למחסום, אמרו לנו יש ירי במערה ותגיעו יותר מהר. כן. הגענו ליציאה, לכניסה של המערה. ברגע שהגענו אז כבר המקומים כולם יצאו החוצה, והגופות ומי שהיה פצוע או הרוג, כולם כבר היו איפה העמדה של החיילים. ומשם ישר נתתי דיווח ל-900 לפלוגה, שהקביל את המפקד תורן ואת הכל צוות כוננות את כולם. מי זה היה מפקד תורן? פרדי. אתה ירית? לא. לא ירית בשום שלב? לא. אחד החברים שלך אומר שירית. אני לא יודע איך הוא רז, אני אומר אני לא יריתי. אני מבין שאתה אומר שלא ירית, אז אתה בטוח שלא ירית בשום שלב כשהיית על יד הפתח של המערה? אני, עד שנתתי את הריברס אחורה בעלייה, הייתי קשור עם 900 לדווח, להזמין אמבולנסים ואת כל הצוות, לא התעסקתי עם הנשק, הייתי עם נשק בעצלב, רק הייתי מדווח ולא התעסקתי בירי. אלי ברקת אמר שירית. הוא אומר, אומר, אבל אני לא יריתי, אז אם לא יריתי, אז הוא יכול לטעון, הוא אומר כן, אבל על ידי היו חיילים, היו המקומים, היו אומרים לי, תזמין לנו אמבולנס, אמבולנס, היו מתקרבים, אז זה שני חיילים, היו בצד שמאל שלי, צמודים אליי, הם ירו באוויר, אז קצת ירדו למטה, וגם הגופה היה צמוד לגלגל של הג'יפ, הזיזו אותו, ברגע שהזיזו לי, אז בגלל זה היה ג'יפ הפק, אז נתתי ריברס, ועליתי בהזרה לתשמות לבסיס כדי שהמפקד תורן שהוא ירד עם הרכב הזה. אבל אם לא ירית, למה הוא צריך להגיד שאתה ירית? הוא אמר, הנהג שלנו ירה. אמנם הוא אמר באוויר, אבל אתה לא מודה, לא באוויר ולא בגופות. אז אני אומר, זה לא באוויר ולא בגופות, אני לא יריתי. למה הוא צריך להגיד שאתה ירית? לא יודע איפה הוא היה. מה זה לא היה? אז אני איפה אומר. איפה שהוא היה, ראה אותך, הוא מכיר אותך, נסע איתך, חבר שלו. חבר, נסע איתי, זה ברור, אני יודע. אבל אני לא יריתי. אתה יודע שאחד מכם לא דובר אמת. אה? אחד משניכם לא דובר אמת. לא דובר אמת. אולי אז אתה? יכול להיות. אני מדבר, יכול להיות שאתה לא אני דובר מדבר אמת. לעצמי, אז אני אומר, אני לא יריתי. אתה הוזהרת להגיד את האמת. נכון. הוא לא... אז אני מעיד גם עכשיו אמת. הוא קשר אותך בירי באוויר. אז אני... אז אם אתה אומר יריתי באוויר, עדיין לא אסון. אז אולי תתקן את עצמך. אני מציג את עצמי ברור. אני אומר לא יריתי, לא יריתי. לא ירית, לא ירית. לא. אתה נכנסת לתוך המערה? לא. אתה נתת ריברס וחזרת? איך? אתה אומר נתת ריברס וחזרת? כן. ולא ראית מהומות שם מחוץ למערה? היו. ראית מי שירה? שני חיילים בצד שמאל שלי שהיו עומדים, אנשים שהתקרבו, ראיתי ירו באוויר. לקחו את הנשק שלך לבדיקה? לא. איזה נשק היה לך? M16 ארוך. כמה זמן אתה בתפקיד זה? בתור מה? בתור... אגב? בתור לוחם ונהג. לוחם, אני 7 שנים בקבע. כן. 3 שנים במגב חברון. מה ידוע לך על הוראות פתיחת באש? הוראות פתיחת באש. סכנת חיים לך ואהב מפשע. אם עדיין הבקטב או הירי עדיין במקום, אז יורים על מנת להרוג. יופי. ולגבי מתנחלים? לגבי מתנחלים, מתנהל, יורה. לא משנה, לנו או למקומי, אסור לראות בו. אתה נותן לו עד שהוא מסיים. או יהיה לו תקלה, או שנגמר לו המקסנית, להמתין, ואחר כך לעצור אותו ולקח אותו לתחנת המשטרה. ברוך, מתי שמעת את הפקודה הזאת? איך? מתי שמעת את הפקודה הזאת? אני לא יכול לדייק את התאריך מדויק, אבל בערך זה 3 חודשים, חודשיים במשהו. לפני
לפני איזה שלושה חודשים, משהו כזה, אני בתדריך מאשר שריקי, מהסמח מפה שלנו, בתדריך הוא אמר, היינו בישיבה בחטיבה, יש הוראה, אסור לראות במתנהל שהוא יורה. איפה אתה גר? אני גר ברמת ממראה בהרסינה. ואם ברמת ממראה, או אתה נוסע לפעמים לתל אביב, או לירושלים? נוסע. ומישהו היה יורה בך? איך? מישהו היה יורה בך? כן. מה היית עושה? תלוי מי. מישהו, לא יודעים מי. הוא יורה. אתה שואל מי או שהוא יורה? על אזרח אתה מתכוון? עליך. לא, אזרח. אני מדבר, אני אזרח, על בגדי אזרח? אתה ברוך. האם אני על בגדי אזרח, על הבן אדם שיורה? אני יורה בו בהזרה. אתה במדים? שאני במדים, אם הוא יהודי, אני לא אירה בו. זו ההוראה שקיבלתי. אני אומר לך שאתה בירושלים עכשיו בחופש, עם מדים, ויורה בך מישהו, אתה לא יורה בו חזרה? אני לא יורה בו. לא, אל תענה לי בשביל... אני שואל, תחשוב רגע איך אתה עומד ברחוב בירושלים. תראה, לא יודע מה שכל דעת באותו רגע, אבל עכשיו שאני קיבלתי את התאריך בבסיס, אסור לראות במתנהל. אני לא יודע אם הוא מתנהל או אחד ממרכז הארץ, אבל ברגע שיורה בי, אני אירה בו. אבל ביישובים שאני עובד בתור שטחים, בחברון או במקום אחר, אני עם רכב ביטחון, אני לא יכול לראות בו. למה? שקיבלתי את ההוראה. אסור לראות. אז אם הוא יורה בך בתוך חברון, אתה לא יורה בו. כן. אם הוא יורה בך בירושלים, אתה יורה בו. אם זה בירושלים... ככה אתה הבנת. הבנתי, אז אני, אם אני לא בתפקיד, אם אני לא בתפקיד בירושלים, אני נוסע אחד, יוציא נשק וירה בי, אז אם לא יפיל אותי הראשון, אז אני אגיב. מה ההיגיון שלך אומר על זה? איך? ההיגיון שלך, השכל שלך, מה אומר? על ההוראה הזו. אני... יש הגדולים שיש... מה? יש הגדולים שקלו והחליטו ונתנו את ההוראה הזאת. אני... לא יכול להחליט מה הייתי עושה באותו רגע, אבל החליטו ונתנו לנו, עשו 80 שוטרים במקום, כולנו ישבנו, שמענו, אסור לראות. זה ההוראה לכל שוטר שמקבל לפני שיוצא לעבודה שלו. ממתי ההוראה הזו שמעת אותה? אז אני אומר, אני לא יכול לדייק את התאריך, אבל בערך, זה לפני שלושה חודשים, אני שמעתי מהסמך מפה, מאשר שריקי. אהה. תגיד לי ברוך. כן. אתה לא היה לך שעון. כן. שמענו, אני לא אשאל אותך על הזמנים, אבל כן. בסיכום, לפי מה ששמענו מהחברים שלך, גם מעדים אחרים, השקים אתכם ויצאתם עד שהתלבשתם, זה לקח יותר משלושת רבעי השעה. תגיד לי למה? אז אני לא יודע מתי התחילו להעיר את האנשים. אני אומר לך, לפי הסיכום, מה שנתנו לנו היום וגם בימים אחרים, כן. העירו אותם, היום החבר שלך אמר, רבע לחמש, העיר. מתלבשים, אולי שתיתם קפה עד שירדתם? אני לא שתיתי קפה. לא שתית קפה. לא שתיתי, אבל מה שכן, יכול להיות, התחיל להעיר את האנשים, התחלתי, רבע לחמש, לא יודע מתי שהוא התחיל. אז באותו רגע, כמו שהם אומרים, לא היו השוטרים רשומים למשמרת, לא היו מוכנים, לא היו בבסיס, הר שילך למטה לסמבס, יגיד לו, הבן אדם הזה לא נמצא. עולה למעלה, זה אומר, מה יראה אותו? והשני אומר, אני עברתי לילה, אני לא יכול לקום. זה לקח לו בחשבון רבע שעה, הוא ככה אמר. לא יודע כמה זמן לקח לו, אבל זה המציאות שהיה בשטח. טוב, אני אשאל אותך אחרת, מהמקום שלך, מהבסיס, כן. איפה עברתם? ישר, דרך הגנרטור, או עשיתם פטרול במקום אחר? לא, ישר. ישר למערה. ישר למערה. והגעתם אחרי האירוע. כן. יום לפני כן, יום לפני כן, ידעת מה התפקיד שלך בבוקר? לא. למה? לא ידעתי. קודם כל, ב-24 בערב היה אירוע ויכוח בין היהודים למקומים במערה. ירדנו שם, חזרנו בערך שעה 11:30 ומשהו. אז אני הלכתי לישון, אז אחרי שעה 11, אז מכינים את הסידור עבודה אחרי שכולם חזרו. מתי בדרך כלל מכינים סידור עבודה?
תראה, בדרך כלל, תלוי אם ינירו, אז מכינים לפני המסדר, ב-5:30 יש מסדר, אז לפני המסדר מכינים את הכל בבית, אתה עובד עם הצוות הזה, אתה עובד עם זה, אז מכינים לנו. אבל יש לפעמים אירוע, אז לפני מכינים, יוצאים לאירוע, אז הרי מסתיים האירוע, חוזרים ומכינים את הסידור עבודה. ובדרך כלל, לא נדבר על ערב לפני כן, בדרך כלל, איך אתה יודע מה התפקיד שלך למחרת בבוקר? בדרך כלל אמרתי, אם ינירו, אני פשוט. אומרים לי במסדר, אתה עובד עם בן אדם כך וכך, זה הממקף. את זה מודיעים במסדר? כן. מודיעים, וגם את הסידור עבודה, תולים אותו בחלון של המבצעים, אז אפשר לראות שם, ובבוקר אז מי שבא מהיר וקמים ועובדים. כמה פעמים דיברו איתך על הפקודה הזאת, שלא לראות במתנחלים? אני, מסמם מ"פ, אני קיבלתי 3 פעמים. לפני הטבח? לפני. לפני, הרבה לפני. ואחרי הטבח? אחרי הטבח לא שמעתי. לא דיברתם על זה בכלל אחרי הטבח? לא. גם לא עם חברים? איך? גם לא עם חברים? לא, הרי המקרה הזה לא שמעתי. לא שמעת שזה עלה פה וכתבו על זה בעיתונים, שום לא, דבר? לא ראית טלוויזיה, לא ראית דיונים כאן? לא, אני, רוב הזמן אני בעבודה, אז אין לי זמן גם לראות חדשות, אז לא יצא לי, לא ראיתי. כן. מאז הטבח לא דיברתם בפלוגה על הפקודה הזאת. לא. בשום הזדמנות. לא. אני לא דיברתי ולא שמעתי. אתה זוכר את הכל רק ממה שאמרו לפני? כן. לפני האירוע אני זוכר את הכל. לא אחרי האירוע. גם פקודות אחרות אתה זוכר טוב? איך? פקודות אחרות אתה גם זוכר טוב? כן. תגיד לי, אתה את הרוצח גולדשטיין הכרת? אני הייתי רואה אותו בחטיבה, שהוא רופא. דיברת איתו? לא. באותו יום ראית אותו? לא. אתה שמרת או היית בתפקיד בתוך המערה לפני כן? לא. אני פשוט יום שישי ויום שבת היינו מבטיחים את המערה, אז אני לוקח את השוטרים, אני הנהג, יורדים למטה, שינו שוטרים, נכנסים פנימה ו... אני מבטיח את הנונים בחוץ, איפה הכניסה של מערה עם החיילים, אני ממתין עד שהיהודים מסיים את התפילה, יוצאים, ואנחנו מתקפלים לבסיס. טוב, אני חוזר שוב ליריות מחוץ למערה. אתה כן. אומר שאתה לא ירית. כן. שני החיילים ירו. כן. חיילים אחרים ירו, מלבד השניים. זה לא ראיתי. אני פשוט בצד שמאל ירדתי מההגה, הייתי מדווח, אז אנשים התקרבו, שני החיילים... ראיתי שירו באוויר. אולי ראית ערבים יורים? איך? ערבים יורים? לא, זה עוד לא ראיתי. עוד לא ראיתי? לא, עוד לא ראיתי. בסדר. תראי לי, ביום, יום קודם, באיזה שעה יצאתם לאירוע במערת המכפלה? נראה לי בערך איזה 7:30, משהו כזה. רוב אנשי הבסיס יצאו לשם. כן. עכשיו, מתי בדרך כלל המסדר? המסדר צריך להיות ב-5:30, 6:00. אז היה באותו יום מסדר. זה אני לא זוכר. מה זאת אומרת אתה לא זוכר? אתם יצאתם רק ב-7:00. המסדר ב-5:00, 5:30. כן, אבל זה לא תמיד אותו זמן יוצא. אין מסדר בשעה קבועה? לא, מסדר זה לא שעה קבועה. יש לפעמים שני צוותים בחוץ, אז עד שהם ייכנסו, לפעמים יוצא ב-6:30, לפעמים יוצא ב-7:00, לפעמים ב-8:00 יוצא, תלוי כל הצוות עד שיגיע, ולתת את התדריך ולהמשך למחר בבוקר, כל אחד מה עובד. אבל לא שעות קבועות, ב-5:00 זה מסדר, לפעמים יש ב-3:00, אם יש אירוע ב-5:30, משהו כזה, יש לנו עבודה, אז ב-3:00, 3:30, מעבירים לנו את התדריך,
שלוש וחצי, אנחנו יוצאים לעבוד. היה באותו יום מסדר אחרי שחזרתם מהאירוע במערה? לא. חזרנו 11, 11 וחצי. אז לא היה מסדר. איך? אז לא היה מסדר. לא. זאת אומרת שהמסדר היה לפני שיצאתם. לא יודע, לא זכור לי. אבל יש יום שאין מסדר? לא, כל יום יש. כל יום יש מסדר. כן. אז אם זה לא היה אחרי שחזרתם, משמע שזה היה לפני שיצאתם. יכול להיות, אני הייתי בשטח ועשו מסדר לאחרים, אבל אני, ספציפית, אני לא יודע באותו, יצאנו 7:30 לאירוע, חזרנו 11:30, הלכנו לישון. תראה, אני שואל אותך, למה אני שואל את השאלות האלה? אתה מכיר את פלזון? איך? פלזון. פלזון? כן. את חג'אג' אתה מכיר? כן. היו פלזון, אתה לא זוכר, אתה לא יודע על מי אני מדבר? לא יודע, אם החדשים... הם לא היו, הם יצאו בשעה 3 יום קודם מהבסיס. אז שהלכו לסיפוח. נכון. כן. אז יכול להיות שבמסדר, לפני שיצאתם, כן, הקריאו את השמות שלהם למרות שהם לא היו? זה לא יודע. אני לא זכור לי אם היה מסדר ובמסדר... אבל אתה אומר יש כל יום מסדר. יש כל יום מסדר. נו. אבל לא יודע, יכול להיות גם בגלל שחזרנו יותר מאוחר, אז יכול להיות הוא ביטל. הכין את הסידור עבודה, לסמבט אומר לו בבוקר את הצוות הזה, את הצוות הזה תאר, ויכול להיות הוא עשה את זה, אבל אני לא זכור לי באותו יום שהיה מסדר. תגיד לי בבקשה, יש בינך לבין ברקת סכסוך כלשהו? לא. ואתה עדיין לא יכול להגיד לי למה הוא אמר שאתה ירית. אין לך הסבר. אין לי הסבר. אני אומר, לא יריתי, לא יריתי. שמענו, אבל אין לך הסבר למה הוא אמר. אין לי. אתם חברים. כן. עדיין. תודה רבה. את המילה האחרונה לא קלטנו, אבל אין סכסוך בין ברוך תזזו ובין ברקת, שכן, הם עדיין חברים, כפי שאמר השופט שמגר. אין סכסוך ביניהם, למרות זה שברקת אמר שתזזו ירה, ותזזו מכחיש את זה בתוקף, הוא אומר, אני לא יריתי אפילו יריה אחת בשום שלב של הטבח במערת המכפלה. גם תזזו אמר שהוא קם מיד, הוא החליף חבר שלא יכול להגיע. הסיפור הידוע ששמענו כבר, הרכב קשה היה לו להתניע, בגלל המזג האוויר אולי, ולכן זה ארך הרבה מעבר למה שהיה צריך לקחת. הם הגיעו, הוא וחבריו, למערת המכפלה אחרי שהטבח הסתיים. עוד שוטר ממשמר. תמסור בבקשה את הפרטים האישיים שלך לתוך המיקרופון. סוד חרס 5055302, פלוגה קפה, מגף חברון. מחובתי להזהיר אותך שאתה חייב לומר אך ורק את האמת ואת כל האמת, ואם לא תעשה כן, תהיה צפוי לעונש הקבוע בחוק. הבנת מה שאמרת? הבנתי. מה תפקידך בפלוגה? תפקידי סמבץ. תפקד בתוך סמבץ כשלושה חודשים. עכשיו, ביום 25 לחודש, קראת לפטרול, לדהן, ואמרת לו להשכים אנשים, נכון? כן. לפי איזה רשימה אתה פעלת? לפי הסידור העבודה שהיה מוכן לאותו בוקר. מתי הכינו את סידור העבודה? סליחה? מתי הכינו את סידור העבודה? הכינו בחצות. בחצות? למה חזרו מאוחר מהעבודה, ואחרי זה הכינו את הסידור. היה קצין תורן ומפקד תורן. זאת אומרת שאלה שהשכימו אותם לא ידעו מראש שהם יקראו למערה בבוקר. לא תמיד צריכים לדעת, למה לפעמים הם הולכים לישון מוקדם ומכינים את הסידור העבודה מאוחר מדי, אז לא יוצא להם כל הזמן לדעת מה הם עובדים, מה הם עושים. למה מכינים רק בחצות את סידור העבודה? למה? הפקד תורן והקצין תורן. בבקשה, תרים את הכל קצת.
למה? יכול להיות שהם בחוץ, עדיין בשטח, ועד שהם חוזרים, אז זה כבר בחצות. זה יוצא, זה קורה לפעמים, אבל... אתה היית איתם בשטח? לא. אז מה הפריע לך להכין את סידור העבודה לפני? אני? כן. אני לא מוסמך להכין סידור העבודה. אלא מי מכין את זה, פרדי? מי? או מפקד תורן, או קצין תורן. אז מי הכין את זה הפעם? קצין תורן. מי זה? אלי מויאל. אלי מויאל, אלי מויאל היה איתם במערה? סליחה, עד כמה שזכו לי. היה איתם במערה, אלי מויאל? מתי? אותו יום בבוקר? הלו, ערב לפני זה הם היו במערה. כן. הוא היה איתם במערה? אני לא זוכר, למה בדיוק אותו זמן ישנתי. הייתי צריך לעבוד לילה. כן. הם חזרו ב-11, 11 וחצי. אני לא זוכר בדיוק איזה שעה. פחות, כך הם אמרו לנו, שהם חזרו בסביבות 11. אני לא זוכר. כן. בדרך כלל מתי מכינים את סידור העבודה? לא שמעתי, סליחה. בדרך כלל מתי מכינים סידור עבודה? זה תלוי, זה לא... אין שעה מסוימת. כן. יכול להיות ב-5 בערב, יכול להיות ב-6, יכול להיות לפני זה ב-3. יכול להיות... בכלל בצהריים יכול להיות. אתה יודע מה שקרה בפעם הזאת שדהן חזר אליך פעמיים כי החיילים שבסידור העבודה בכלל לא היו ביחידה? כן. עכשיו, אחד מהחיילים שהיו צריכים, מתוכננים כאילו לצאת למערה, יצא שעתיים לפני, יצא לשטח. הייתה משימה מיידית, ביקשו מהחטיבה, הנחיית מח"ט, להוציא צוות לשטח, ואותו בן אדם, פלזן, היה בצוות הזה. עכשיו, אני הערתי את הקצין תורן, מפקד תורן, הוא אמר לי, תוציא את הצוות הזה. עכשיו, מהלחץ, והלחיצו אותנו מהחטיבה, ולא נתנו לי זמן. אמרתי הוא אמר לי שהצוות הזה יצא. עכשיו, לא, עניין אותי אותו רגע, רק לארגן את הצוות ולהוציא אותו. לא הסתכלתי על האנשים, מה השמות של האנשים. השכמתי אותם, היו מוכנים, יצאו לחטיבה. מה השמות הראשונים שהוא נתן לך? סליחה? מה השמות הראשונים שהוא נתן לך כדי להשכים? את הצוות? כן. הוא אמר לצוות של אחד בשם עופר. עופר? עופר. עכשיו, הוא טוב מפקד, מפקד צוות. עכשיו, התקשבתי לעופר, בטלפון כאילו, אמרתי לו, תשמע, אתה צריך לצאת עכשיו, הנחיה של מפקד תורן. הוא אומר לי, תגיד לו שאני עייף, עבדתי כל היום, אני לא יכול לצאת, תוציא מישהו אחר במקומי. העברתי את זה למפקד תורן, נוסע לי תוציא את אחד בשם אולג, מ"כ. עכשיו החלפתי מ"כים, בין המ"כים, כאילו, מפקדי צוות. ויצא, אותו צוות נשאר אותו צוות. האנשים שהיו מתוכננים למערה בבוקר, נשאר אותו צוות. אבל רק החלפתי בין המ"כ, בהנחיית מפקד תורן. במקום עופר, מי בא? אולג. מי? אולג. אולג? כן. זה הצוות שהלך לחטיבה? כן. לא, אבל החברי שאל אותך על הצוות שצריך לתת למערה. זה היה דאהב, ביתו כאילו מפקד צוות. דאהב. היה מתוכנן, מתוכנן מראש, הוא לא יודע אם הוא ידע, אם הוא הסתכל בסידור העבודה, אבל אני הסתכלתי בסידור, דאהב היה מפקד צוות. איך הוא יכול להסתכל בסידור העבודה אם זה כבר, רק ערכו את זה בשעה 12 בלילה? אני... לא יכול לענות לך על השאלה הזאת, למה? יכול להיות שהם הלכו לישון והמפקד תורן מאוחר והכין את הסידור עבודה, זה לא, אני לא אשם בזה. אני לא מבין, מה אמר לך הסמבץ, את מי להעיר? את מפקד התורן, או הקצין התורן, את מי הוא אמר לך להעיר? אמר לי, תבחר אנשים שלא עבדו. סתם? לא אמר לך שמות? לא, אמר לי, איך יכול להגיד לי שמות? הוא אחרי שעתיים שינה, הוא... אני לא שואל למה הוא עשה כך, אני קודם כל רוצה לדעת את העובדות. הוא אמר לך את מי להעיר, או אמר לך תבחר מי שהוא ראש צוות, תעיר אותו. מה הוא אמר לך? לא, הוא אמר לי, לגבי מפקד הצוות אין בעיות, הוא מתוכנן מראש, יודעים כולם שם. אז מי זה? מי זה? דאהר. הוא אמר לך תעיר את דאהר. ודאהר היה... זה רשום דאהר, הוא לא צריך להגיד לתעיר את דאהר. אני התכוונתי בהתחלה למפקד הצוות שיצא לחטיבה. לא, אנחנו לא מדברים על החטיבה, אנחנו מדברים על מערת המכפלה. אתה ידעת שאתה צריך להעיר את דאהר. כן, כן.
ידעת שאתה צריך להעיר עוד מישהו, או דהר היה צריך להעיר את אנשי הצוות? אני צריך להעיר את השתיים האחרים, אבל אמרתי לך... אז מי הם האחרים? סליחה? מי הם האחרים? אחד בשם פלזן, והשלישי אני לא זוכר בדיוק מה השם שלו. אלה היו ברשימה, בסידור העבודה. כן, היו רשומים, אבל אני לא זוכר את השלישי. השני זה פלזן. טוב, אז הערת את דהר, והערת את פלזן. סליחה. אני קראתי לה בארבע וחצי, אפילו שתי דקות לפני זה, קראתי לה שומר, לפטרול, שיבוא אליי, קבל את הרשימת, רשימה של השימות, אלה שיוצאים, ושילך להעיר אותם. כן. פשוט עניין של שניות לעלות למעלה ולהעיר אותם. זה קומה. ואיזה שמות אמרת לו? הבאתי לו את השם של דאי, מפקד צוות. כן. פלזן. כן. והשלישי, אני לא זוכר. לא זוכר. טוב, ואחר כך הוא חזר אליך. הוא דיווח לי בקשר שהמפקד צוות לא מרגיש טוב, לא רוצה לקום, לא מסוגל. אמרתי לו, אין מה לעשות, הוא חייב לקום, למה אין אנשים, כולם צריכים לעבוד בבוקר. טוב. והוא חייב לקום, אין מה לעשות. כן. אז בסופו של דבר הוא קם, לא יודע כמה, תוך כמה זמן הוא קם. דהר. כן. טוב. הוא קם, אבל לא יודע מתי קם, אחרי כמה, 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה, עד שיתאושש. כן. ומה עם, פלזן? עכשיו, לגבי פלזן, הפטרול דיווח לי שפלזן לא נמצא. כן. אני הסתכלתי בסידור, הסתבר שפלזן מופיע בצוות שיצא לחטיבה. כן. ואז התקשרתי למפקד תורן, לקצין תורן, שאלתי אותם. ומה הוא אמר לך על השלישי שאתה לא זוכר את שמו? על השלישי? הוא אמר לי גם לא נמצא. כן. אז מה אמרת לו? אמרתי לו, חכה, אני אבדוק עם מפקד תורן. אני... כן. ואחרי הבדיקה? אחרי הבדיקה, אני לא יודע, לא חיפשנו מה... איפה הם? חיפשנו למצוא אנשים קודם כל. נתת לו שם של מישהו אחר? כן. כן. שם של חג'ג', עד כמה שזכור לי. כן, חג'ג'. יריב חג'ג', הוא בא אליי, אומר לי, אתמול עבדתי במערה, אז לא, זה לא יכול להיות, לא הגיוני. אמרתי לו, בסדר, הולך לישון, נמצא שם אחר, מישהו אחר. ונתת את איזה שם? כמה שזכור לי. מיכה קסה, משהו כזה. לא. כן, מיכה קסה. סתם קר וברקת. סתם קר וברקת, כן. שיצאו למערה עם דן. סתם קר וברקת. בערב שלפני כן, היה מסדר? מסדר עתודה? כן. אני לא יודע למה ישנתי אותו זמן, הייתי צריך לעבוד לילה. בדרך כלל, במסדר גם מודיעים על סידור העבודה של יום המחרת? כן. מודיעים? כן. אבל אתה באותו יום, ביום שלפני כן, לפני האירוע, לא השתתפת במסדר. סליחה? ביום שקדם לאירוע, כן. במערה, אתה לא השתתפת במסדר? לא. למה? אני לא צריך להשתתף במסדר. אני אותו לא... סמבץ, אני לא חייב להשתתף. הבנתי. מי שצריך לצאת לשטח, מי שצריך ללכת, בוא נגיד, לשין גימל, לעמדה, לבית משפט. תגיד לי, זו שאלתי, אלי מויאל, אמרת. אתה לא... נכון, הזכרת אלי מויאל. אתה לא השתתפת איתו בהכנת הסידור? אני? כן. לא, אני יכול לפעמים להביא לו שימות, יכול לטעות לפעמים, אני יכול לכוון אותו לפעמים. זה נפס, אבל הוא צריך להכין את הסידור, הוא הכין. אני יכול לשבת לידו. אני לא הבנתי אותך נכונה ככה. כאשר הצוות הראשון לא נמצא, אלא רק דהר, ודהר אמר לאותו בחור, אמר לו, אני לא מרגיש טוב, אז אתה אמרת לו, הוא חייב לצאת. אז אתה התחלת לבחור את האחרים על דעת עצמך? לא, אני בדיוק אחרי שאמר לא מרגיש טוב, הפטרול הלך להעיר את השתיים האחרים, הוא לא מצא אותם, הוא דיווח לי שלא מצא אותם. אמרתי לו, בסדר, תחכה עד שאני אקשר לקצין תורן, מפקד תורן, אני אשאל אותם. בדיוק אחרי שאמר לי שהוא לא מצא אותם, התקשבתי לקצין תורן, הוא אמר לי, תשמע, הכנתי 3 שמות, לא יכול להיות שאתם תחליפו וזה, אמרתי לו, בסדר. הוא הפנה אותי למפקד תורן. הרצתי למפקד תורן, הוא אמר לי מה שתמצא לי נכון, תעשה. כאילו, תוציא שמות שלא עבדו אתמול, לא עבדו קשה.
תחליף. אז אתה החלטת לגבי השמות? כן, אני החלטתי, בהנחיה של מפקד תורן אבל. המפקד תורן לא אמר לך סתם קר ואלי ברקת. לא, אמר לי תחפש שמות שלא עבדו. אתה בחרת בהם. כן. תגיד לי, זה נהוג אצלכם שמישהו עבד יום לפני כן או עייף, ואתה מטיל עליו איזה מסיבה, אומר לך, נו, אני עייף, אני לא רוצה לצאת? ככה נהוג? זה לא נהוג, זה יכול להיות שכאילו... אתה מצייר בפנינו תמונה לדעתי מוזרה. הרי מדובר בצבא, נכון? הוא יכול להגיד, אני עייף, אני לא מסוגל, אני לא מרגיש טוב. ככה שומעים לו, יאללה, על הכיפה. לא שומעים לו. בזכותו להגיד דבר כזה. נכון. בסופו של דבר, מפקד תורן מחליט. ואם לא יקום, יכול לדפוק לו דור, יכול לעשות לו משהו בזה. יכול לוותר לו בסוף. תגיד לי, אתה יצא לך לשמור במערה עצמה, בתוך המערה? לפני שנהייתי סמבץ, כן, אבל לא... שהתחיל הנועל החדש, שלושה שוטרים של מג"ב, בתוך אולם יצחק, וזה. אבל... לפני זה הייתי במוצאי שבת, היינו לפעמים מאבטחים, נכנסים בתוך אולם יצחק, יהודים וערבים מתפללים ביחד. אז היינו מאבטחים, אחד בקטע של הנשים, אחד בקטע של הגברים, אחד מפטרל, אחד... איפה אתה ישר עמדת או פטרלת או... עשיתי את כל התפקידים, אני זוכר. בשעת תפילה, יצא לך להיות באולם יצחק? תפילה של... מוסלמים. מוסלמים? כן. פטרלת בשעת התפילה? כן. או עמדת ליד הדלת, ליד ה... פטרלתי, עמדתי ליד הדלת, לפעמים נכנסתי פנים, יצאתי החוצה, אני לא יכול לעמוד באותו מקום, סטטי. תן לי להבין, אז הם מתפללים. כן. קוראים, עומדים וקוראים, ואתה היית מפטרל בתוך האולם. בתוך האולם, אבל לא, לא דרך על השטיחים שלהם. לא, לא, לא אמרתי שאתה מציג להם. יש קטע מסוים שאנחנו צריכים לעמוד. אה. אז אנחנו עומדים באותו קטע. גם ראית חיילים אחרים עשו את אותו דבר? כן, מותר לכולם, לא כל החיילים. מי שעובד שם מותר לו. מתי? אבל לא לדרך על השטיחים. כשהשטיחים בחלק מהאולם או בכל האולם? בחלק. כלומר, אתה פטרלת בחלק שאין בו שטיחים. בטח. לא יכול לדרוך עליהם. לא התכוונתי לדרוך על השטיחים, אבל כאשר מתפללים היית עושה על הבלטות, על הבטון, נכון? בסדר. תגיד לי, מה ידוע לך על הוראת פתיחת באש? ונקצר לגבי מתנחלים. מתנחלים? מה שקיבלנו, אסור לראות במתנחל, אפילו אם הוא יורה ירי חי לעבר... לא משנה לעבר מי, אסור לראות לכיוון שלו. צריך לתפוס מחסות, או לחכות עד שהמחסנית תיגמר, או עד שיהיה לו מעצור. זה ההוראה שקיבלנו. ממי קיבלת את ההוראה? אני לא זוכר בדיוק, אבל היה מפקד תורן אותו יום שקיבלנו, לא זוכר. כמה פעמים קיבלת את ההוראה הזו, או שמעת על ההוראה הזו? זאת הוראה חדשה, לכן אני קיבלתי פעם, פעמיים, זה לא... פעם, פעמיים. כן, עוד לפני שהייתי סמבץ, למה... אחרי שהיית סמבץ, אני לא עומד במסדרים, לא מקבל את הדרכים, כאילו, לשטח. אתה נשאלת במשטרה על העניין הזה או לא נחקרת? על איזה עניין? על העניין הזה, על הוראת פתיחה באש. נגד מתנחלים? כן. לא? לא נשאלת. לא. דיברתי ביחד אחרי הטבח על העניין הזה, עם החברים שלך. על העניין הזה של לראות במתנחל? כן. אני זוכר שדיברנו, אבל אני לא זוכר מה דיברנו. דיברתם, תאמתם עמדות או לא דיברתם? למה אתה מתכוון, כבוד השופט? זאת אומרת, דיברתם, תאמתם ביניכם להגיד כך וכך או לא? זה מה ש... אהבה. כולם יודעים את האהבה. לא צריך לתאם בינינו. זהו, רציתי לשמוע, אז לא תאמתם. לא צריך לתאם בינינו. יופי. אתה יודע מה עשו באולם יצחק אחרי הטבח? מה עשו באולם יצחק? כן. לא. ידוע לך שלוחמים של המג"ב ניקו את האולם? לא. לא שלחתם אנשים לתפקיד הזה? אני לא הייתי שם, אני לא יודע מה קורה שם. כל הזמן ישבתי במבצעים, חדר במבצעים. אתה מאזין למשטרה הכחולה? סליחה? בחמ"ל. אתה מאזין למשטרה הכחולה? לא, אבל יש דרך הטלפון, יכולים לדבר איתי, אבל עם הקשר אני לא מאזין. אתה לא, שמעת לפני ה... ש...
שטיפלת בצוות הזה של המערה, שיש איזה ירי באיזשהו מקום? באיזשהו מקום, לא. לפני, חצי שעה, שעה לפני? לא, לא זוכר. שום ירי שלא, שהוא יגיע אליך? שמענו שהיו מקרים שיצאו באיחור לתפקיד, לבסיס שלכם. היו מקרים, אבל לא איחור משמעותי, כאילו, אף אחד לא התלונן מזה. 10 דקות, רבע שעה, גג, לא איחור משמעותי. לא היו מעירים על זה, לא היו אומרים שום דבר. היו מתקשרים פעם, פעמיים, מה עם האנשים. אבל למה זה היה קורה? סליחה? למה זה היה קורה? למה? כי קשה להם לקום, אנשים משכימים אותם בזמן, אבל קשה לקום, מזג אוויר חורף, קשה לקום. במיוחד שאנשים עובדים קשה. מה היה ערב לפני זה שאתה אומר שאנשים היו עסוקים עד 11? סליחה? מה היה ערב לפני זה? אתה אומר שאנשים היו עסוקים עד 11? אני שמעתי מהאנשים שהיה בלגן שם, בתוך המערה עצמה. כן. היה עימות בין, לא זוכר בין מילים, היה עימות. והגיעו האנשים שלנו, הקפיצו אותם לשם, הגיעו, טיפלו בעניין, כל הצבא הגיע, המשטרה הגיעה. איך הם טיפלו? איך הם טיפלו? אני לא זוכר. אני לא הייתי איתם. לא דיברו על זה? אני, יכול להיות שדיברו, אבל אני לא זוכר. אני לא צריך לדעת, כאילו. התחום שלי זה המבצעים, זה בתוך המבצעים, זה לשבת אליהם. אחרי הטבח, לא אספו אתכם בפלוגה כדי לדבר על הדבר הזה? אחרי הטבח? כן. לא זוכר, יכול להיות. אתה סמבץ, אתה לא יודע אם אספו את האנשים, לא אספו את האנשים? אספים את כולם, בטח. אחרי שמגיע, כל העולם מגיע, קצין אגם, מפקד המרחב, מפקד מג"ב, כל העולם מגיע. ישבו אצלנו בבסיס איזה 3 ימים. כן, ומה הם עשו? דיברו על הטבח, היה כל מיני בלגן. מה דיברו? מה יכולים לדבר? על מה שהיה. אני לא יודע מה יכולים לדבר, אתה תספר לי, אני לא יודע. דיברו על הפקודות? על הפקודות? כן. פקודות פתיחה באש, דיברו על זה? אני לא שמעתי אף אחד, יכול להיות דיברו ביניהם, אבל לא שמעתי. הייתי לבד כל הזמן. דיברו על זה שיכולו לצאת לתפקיד? שאיחרו, דיברו על זה שאיחרו, אבל לא, תחקרו אותנו גם. זאת אומרת, אם היה איחור של רבע שעה, זה היה רגיל, זה קורה. סליחה? אם היה איחור של רבע שעה, זה קורה, זה לא דבר מיוחד. כך אמרת. זה קורה רבע שעה, 10 דקות, 5 דקות לפעמים, אבל לא... בבוקר הזה טלפנו אליכם, שאלו איפה אנשי המג"ב? כן. כן? כמו שזכור לי פעמיים. תלפנו פעמיים, מי תלפן? לפני 5 אני חושב, אני זוכר. כן, מי תלפן? לזרז את האנשים, כאילו. כן. ואחרי 5, אנשים, או שאנשים עוד לא הגיעו, אז אמרתי להם, הם מתארגנים ויוצאים לדרך. אבל מי תלפן? מי תלפן? כן. הסמבץ של הפלוגה של המערה. למעשה לא איחרו רבע שעה, הם היו צריכים להיות שם ב-5, נכון? כן, אבל... לא, אני רק שואל מבחינת השעה, הם היו צריכים להיות שם ב-5. לא שומע, סליחה? הם היו צריכים להיות ב-5 במערה. כן. זאת אומרת, אם הם הגיעו ב-5:30, זה איחור של 30 דקות. אני אומר לך על רבע שעה, על המקרים שהיו. כן. עד כמה שזכור, אבל 30 דקות, המקרה הזה דווקא 30 דקות לקח להם. אבל העניין של הנסיעה גם, העניין של... היה ויכוח בין הנהג למפקד הצוות. ויכוח? איזה ויכוח היה? פשוט המפקד, הנהג, הגיע לשין ג' הוא חיכה לו שם, אמר לו תגיע. הוא אומר לו, אין לי כוח, תגיע אתה. ויכוח, כמה דקות. ובסופו של דבר הוא הגיע לשין ג' אחרי שהתחננו אליו. עלה לרכב ונסעו, כיוון שהמזג אוויר היה ממש על הפנים, היה ערפל כבד. אז דרך כלל לוקח 5 דקות להגיע למקום. אז לקח להם איזה 10 דקות לפחות. עניין של הוויכוח, עניין של הנסיעה, זה גם בעיה, לא רק הבעיה של ההשכמה. מישהו פעם הסביר לכם שהשמירה במערה בנויה על מספר אנשים שצריכים להיות יחד בזמן מסוים?
למה נוסעים שלושה אנשים? איזה חלק זה מהשמירה שם? מישהו הסביר לכם את זה פעם? עד כמה שידוע לי, אני עם שלושה אנשים, שלושה שוטרי מאגב, אחראים על הסדר בתוך אולם יצחק. הם לא בדיוק מאבטחים, הם מעין סדרנים, סדרנים. כאילו שומעים שלא יהיה חיכוך, סליחה, בין האנשים, בין הערבים ליהודים. אז זה חשוב שהם יהיו שם, לא? חשוב, אבל המשימה העיקרית של הצבא שם. שלושה שוטרים, אגב, רק שומעים על הסדר שם, דרך אגב, הם מונעים את החיכוך בין הערבים ליהודים, את זה כל תפקידם, זאת אומרת, למנוע את החיכוך? זה עד כמה שידוע לי, אבל עד כמה שידוע לי גם שהצבא שם, הפלוגה של המערה, אחראית על כל הנושא גם אתם צבא, הפלוגה פועלת תחת פיקוד הצבא, לא? הנועל הזה של שלושה שוטרים, אגב, זה חדש, זה לא לפני הרבה זמן. לא חשב עדיין? זה חדש. אז למה הוסיפו שלושה, אתה חושב, חדש? אני לא יודע. כדי שיש שמירה, לא הבנתם? יכול להיות עקב חג הרמדאן. כן, נכון. חודש הרמדאן. נו, אז זה חשוב שיהיו שם, נכון? אז חשוב, לשמור על הסדר שם. כן, זה הסביר פעם, מישהו הסביר לכם את זה? הסמך מ"פ, שריקי, מישהו פעם אסף אתכם פעם? לא צריכים להסביר לנו את זה, למה איש המפקד של המערה, הוא תמיד מתדרך אותם. הוא אומר להם מה הם צריכים לעשות, איפה הם צריכים לעמוד, מה הם... הכל. העניין של התדריך זה של המפקד המערה, כל מה שקשור באבטחה, בסדר. כן, כן, זה איך לחלק את העבודה, אבל על חשיבות העבודה במערה, זה צריך לדבר המפקד שלכם. לא חשוב, זה לא אשמח. כן, מפקד, אני חושב, מפקד תורן של... הוא רק מחלק הוראות על פתיחה באש. כן. טוב, מה היה עם הרכבים? הרכבים שלא הניעו? כן. אני אחרי זה שמעתי, אותו בוקר, אותו שעה לא שמעתי על הבעיה של הרכבים. שמעת שהיו מקרים... אחרי זה שמעתי שאנונון לא התניע, אחרי זה אנונון השני יש לו תקלה, לא יודע מה, אחרי זה הנהג לקח את הסופה, כן. את החפ"ק של המפקד תורן. וזה גם לא היה מקרה ראשון שרכבים לא הותנעו בבוקר? לא זוכר מקרה כזה. זה היה מקרה בודד? לא זוכר מקרה כזה. תגיד לי בבקשה, שמעת אחרי הטבח שבגלל, אם שמעת, שבגלל אי הופעת שלושת החיילים שלך, שלכם, קרה האסון? שמעתי. מה אתה אומר על זה? אני הסברתי לכם שהתפקיד של אנשי מאגב שם זה רק לשמור על הסדר, לא למנוע חיכוך בין ערבים ליהודים. הנה, הנה, לא הגיעו, ככה אומרים הם. אנחנו... יכולים להגיד. הם יכולים להגיד, אתה לא באותה דעה. אני לא מעקד. לא משלים עם זה. אז מה אתה עונה? אתה לא באותה דעה. לא בגלל האיחור קרה האסון. הם יכלו לשים כמה אנשים במקום שלושת שוטרי מאגב שם. עד שיגיעו שוטרי מאגב. יש להם הרי כיתת כוננות, עד כמה שידוע לי. יכלו לשים כמה אנשים שם, כמה חיילים, ולתפקד. מתי שמעת פעם ראשונה על הטבח? 5:30. בקשר. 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 אתה הכרת את הרוצח? לא. יכול להיות ששמעתי את השם שלו, ראיתי את הפרצוף שלו, אבל לא מוכר. אישית לא מוכר. תודה רבה לך. עד כאן עדותו של סעיד חרס. שוב חזרה לדברים הידועים. איחור בהגעת המשמרת. חצי שעה איחור לא שגרתי. שאולי יכול היה למנוע את הטבח, אף על פי שסעיד אומר שגם אלמלא האיחור מתקשה להאמין שאפשר היה למנוע את הטבח. ושוב חזרה על ההוראה שניתנה גם לסעיד חרס וחבריו במשמר הגבול, לא לראות במתנחל בשום מקרה. הוא שמע את ההוראה הזאת לפחות פעמיים, וכאן הוא שוב חוזר על דברים שאמרו גם חבריו, שוטרי משמר הגבול, וגם חיילי חטיבת חברון שהעידו, ויש להניח שעוד יעידו בעניין הזה פעמים רבות במהלך הדיונים של ועדת החקירה. סעיד תהה גם מדוע לא הציבו חיילים שהיו בסביבות מערת המכפלה כתחליף לשוטרי משמר הגבול שאיחרו. הוא טוען שמפקד מקומי יכול היה להציב חיילים ליד מערת המכפלה עד שיגיעו
שוטרי משמר הגבול שאיחרו להגיע, ולדעתו זה היה משגה שלא הוצפו חיילים במקום במקום השוטרים שהתמהמהו בבסיס. היה גם ויכוח בין הנהג ואחד מאנשי הצוות, גם זה עיכב את יציאתם של שוטרי משמר הגבול למשמרתם. הנהג משום מה סירב לזוז, ועד שהשתכנע לצאת עברו עוד כמה דקות מאוד יקרות. גם העד הבא הוא איש משמר הגבול. אני רוצה בבקשה למסור את הפרטים האישיים שלך לתוך המיקרופון. השם שלי פרדי קוסקס, מספר האישי 744615. תפקיד? מתפקד כקצין המבצעים בפלוגת מג"ב חברון. מה הדרגה של אמירה? שאלות, מחובתי להזהיר אותך שאתה חייב למסור את האמת בלבד, אך ורק את האמת, ואת כל האמת, אחרת אתה צפוי לעונשים הקבועים בחוק. אתה הבנת? ברור לי. אנחנו מדברים על ה-24 ועל ה-25 לחודש פברואר. מה ידוע לך על פעילות הפלוגה או חלק ממנה ב-24 לחודש? לגבי 24 לחודש, הפעילות שלנו התחילה בשטח בסביבות שעה 15:00, אבטחת צירים וכניסה לכפרים. אני מדבר על מערת המכפלה. לגבי המערה, בסביבות שעה 7:10, הפלוגה הוקפצה למערת המכפלה על רקע של חיכוך בין יהודים למקומיים, מקומיים מוסלמים במקום, בתוך המערה. הרקע היה על זמני התפילות בתוך המערה. הפלוגה כולה הוקפצה לתוך המערה. אני הגעתי למערה יחד עם כוח מהפלוגה, בסביבות 12 לוחמים. חברתי לכוח שהיה במערה, הכוח הראשוני. קיבלתי פרטים, פחות או יותר, במה מדובר. פגשתי גם קצין של צה"ל שהיה במקום והוא נתן לי פרטים, ונתתי הוראה חד משמעית לכל הכוח שלי שהיה במקום להתכונן ולהיערך לכך שהמוסלמים יתחילו בהתפרעויות. נתתי עוד פקודה להוות חיץ בין יהודים לערבים בין שתי האולמות, אולם אברהם ואולם הג'ווליה. מה היה האירוע שבגללו הקפיצו אתכם? האירוע הוא מוסלמים בתוך אולם הג'ווליה החלו לצעוק ולחמם את כל האווירה על רקע לוח זמנים. הם היו אמורים להתפלל בתוך אולם יצחק. היהודים באותו זמן קראו במגילה, היו צריכים לסיים בסביבות שעה 8:05. המוסלמים לא יכלו להתאפק, ועל רקע זה נוצר חיכוך של צעקות ומילות הסתה כמו אדבח אליהוט ואללהו אכבר. אבל זה היה בשעה 7 שאתה הגעת. אני הגעתי ב-7:10. ואז זה כבר היה הדבר הזה? זה היה כבר. אני הגעתי, הנושא הזה עדיין היה בתוקף. אני אישית שמעתי את הצעקות האלה. זה היה פעם ראשונה שהיה אירוע כזה? במערה? כן. למיטב ידיעתי, אני אישית, פעם ראשונה שנקלע למצב כזה של המונים בתוך המערה, לא מחוץ. משולבים ומוסתים וצועקים צועקות כאלה. אני אישית פעם ראשונה. שמעת על אירוע ב-19 לפברואר עם 100 יהודים אמריקאים שהיו אותן צעקות? אני לא שמעתי דבר כזה. טוב. עכשיו, האנשים היו בתוך המערה עד איזה שעה? האנשים שלנו? כן. באותו ערב, אנחנו יחד עם כל הכוח שהיה איתי, כמו שהזכרתי בהתחלה, עבדנו במערה עד שעה 10:30-11, המתנו לתום תפילת המוסלמים, וזה היה בסביבות 10:30. היה לנו גם מקרה שאחד המקים שעבד בצמוד אליי זיהה מסית, אותו אחד שהסית מספר מוסלמים, לצעוק את המילות גנאי האלה, המתנו לו בחוץ, אותו מוסלמי נעצר על ידינו והובל למשטרה להמשך טיפול. האירוע כולו הסתיים בסביבות 10:30-11 בלילה. ואז חזרתם לבסיס.
חזרנו לבסיס והתחלנו לערוך מחדש את נושא סידור העבודה. עכשיו, מה שאנחנו שמענו כאן הוא שהלוחמים לא ידעו את סידור העבודה בבוקר כשהשכימו אותם. הנושא הזה נבדק, ולמיטב ידיעתי ולמיטב זיכרוני, סידור העבודה עוד באותו ערב הוכן על ידי קצין תורן בפיקוח שלי, שאני הייתי מפקד תורן עוד באותו ערב. מי זה, מויאל? מי זה? אלי מויאל היה קצין תורן, כן. הוא הכין את הסידור, הביא אותו לפיקוח שלי, להסתכלות, לראות אם הכל בסדר ומוכן כמו שצריך. למיטב ידיעתי וזיכרוני, לא היו שמות של שוטרים שלא היו נוכחים בבסיס ורשומים בסידור העבודה. אבל לפני שאתם שחררתם את החיילים שהיו בכוננות במערה, היה איזה מסדר לילה, הודיעו להם, אתה מחר בשעה 4:30 קם כדי לנסוע למערה. השאלה שלך מובדת. לגבי מסדר לפני היציאה למערה לא היה. הזכרתי עוד קודם שהצוותים עבדו משעה 3 בשטח, ומהשטח הצוותים הוזנקו למערה. כן. זאת הסיבה גם שלא בוצע מסדר שנקרא מסדר עתודה אצלנו, ובו מוזכר לכל השוטרים מה הם צריכים לעבוד למשך 24 שעות הבאות. אבל הם חזרו עלו בחזרה בשלב מסוים. למה לא להודיע לאדם, אתה מחר יאיר אותך, ישכימו אותך ב-4:30 כדי שתלך למערה? אם הבנתי נכון את השאלה שלך, למה לא הזכרנו לשוטרים בשעה 11 בלילה? כן. כי הסידור נעשה עד שעה 12:30 בלילה. סידור העבודה היה מוכן ומושלם ב-12:30 בלילה. אותם שוטרים העדיפו כנראה ללכת לישון או להתקלח, וזאת הסיבה שהם לא ראו מה הם עובדים במחרת. זה לא נראה לך מקשה על סידור ההפעלה של המשמרת, שרק בבוקר כשמירים אדם ב-4:50 נודע לו שהוא בשעה 5 צריך להיות במערה? מתי מתחילה המשמרת במערה? המשמרת במערה מתחילה ב-5 בבוקר. איך הוא יכול מירים אדם ב-5:55 או 4:50 כפי ששמענו כאן, איך הוא יכול להיות ב-5 במערה? השוטרים שהיו צריכים לעבוד במערה לא היו צריכים לקום ב-5:55. נקבע להם יחד עם סידור העבודה מכינים גם דף השכמות לסמבץ. הסמבץ אחראי להכין את השוטרים, להעיר אותם, לוודות את ההשכמה שלהם ולעמיד אותם לתדריך שלי או של קצין אחר בפלוגה לקבל מספר מילים. אז מה לפי דעתך קרה כאן? מה שקרה בבוקר 25 לפברואר, זה אני לא ראיתי, זה לאחר בדיעבד, מה שאני יודע מתחקורים. לטענת הסמבץ, השכים אותם לא ב-4 כפי שאני קבעתי לו, ב-4, השכים אותם ב-4:30. כשהשכים אותם הם התמהמהו, גם לטענתם הם הושכמו ב-4:50, זה דבר שמצריך בדיקה. אותי הוא לא השכים בכלל, על מנת לבטות שהם קמו, על מנת לראות אותם איך הם נראים מבחינת גילוח, צחצוח, ציודים, ולתת להם מספר מילים לדרך, כמו מקרים ותגובות, עד למערה. זה לא היה. מי היה צריך הסמבץ להעיר? הסמבץ היה צריך להעיר את השוטרים. אני אומר עוד פעם, הוא היה עצמו צריך לוודות את ההשכמה שלהם. הוא עצמו היה צריך להעיר אותו? הוא היה צריך לדאוג לכך שהם עומדים לתדריך שלי או למספר מילים, לאו דווקא תדריך למשימה הספציפית. מה זה לדאוג? מה הוא היה צריך לעשות בפועל? הסמבץ היה צריך לגשת אליהם, להעיר אותם, לוודות שהם קמו, ולדאוג לכך שהם יורדים בזמן... סליחה? בבקשה. בזמן לרדת למטה על מנת שאני אראה אותם, שהכל בסדר איתם, לתת להם מספר מילים לדרך, כמו מקרים ותגובות עד המערה, לדאוג, לתת כמה מילים לנהג שייסע באותו מזג אוויר, היה אותו יום יום חורפי, ערפל כבד, כביש חלק, ומן הראוי לתת כמה מילים גם לנהג על מנת שלא יקרה חס וחלילה משהו בדרך עד המערה. אז מה היה התיווך הזה של הפטרול? לא הבנתי. התיווך של הפטרול בעניין ההשכמה. הפטרול זה שוטר שמפטרל בין עמדות השמירה בלילה, והוא מסייע, בגלל שהוא מפטרל, הוא מסייע לסמבץ בהשכמת השוטרים. הוא לא צריך לוודא את השכמתם. מי שצריך לוודא זה הסמבץ, אותו סמבץ תורן שיושב במבצעים. אני לא מדבר על לוודא. השאלה היא מי בא לאיש ומאיר אותו? מי צריך להאיר את האיש?
הסמבץ צריך להעיר את השוטר שצריך לעבוד בבוקר. הפטרול, השוטר שמפטרל בבסיס, צריך לעזור לו, לסייע לו, לוודות שהוא קם, להעיר אותו עוד פעם, לתת תשובה לסמבץ, זה קם, זה לא קם, כי זה בסך הכל לא שוטר אחד. לפעמים משקיבים שישה צוותים כפול ארבע אנשים, זה 24 איש, וכולם צריכים לעמוד למשמרת, אז הפטרול מסייע. עכשיו, את מי היה צריך להעיר הסמבץ באותו בוקר של ה-25 בפברואר? אתה מתכוון לשוטרים? את מי היה צריך להעיר? כן, כן. את השוטרים? את השוטרים שהסמבץ... השוטרים שנקבעו בסידור העבודה, ועד כמה שזכור לי, השוטרים הם דייר, ברקת וסטאוקר. אלה שהיו יושבים בסידור העבודה. אבל אמרו לנו כאן אנשי משמר הגבול שדהר אמנם היה רשום, אבל שניים אחרים, סטמקר וברקת, לא היו רשומים. היה רשום אחד שבכלל היה בתפקיד, אחר כך הוציאו אותו בשלוש לתפקיד אחר, והיה רשום עוד אחד שלא יכול היה לקום. ורק אחר כך החליפו את שניים אלה בסטמקר וברקת. כך שבסטמקר וברקת זה תוספת, כפי דבריו, לשעה 5 דקות ל-5 בבוקר. ככה הסבר לך. לגבי השוטרים וכל מה שנאמר לכם לפני העדות שלי, לפי מיטב ידיעתי, אני לא ראיתי שום שוטר שנמצא מחוץ לבסיס או במשימה אחרת, ולא נכתב שהוא צריך לעבוד במערה. בשעה 2:30 בלילה... פלזן, פלזן, מה שמו? פלזן. נכון, יש שוטר בשם פלזן בפלוגה. לגבי 2:30 בלילה, נכון, הייתה השכמה שלי ב-2:30, לציין שאני ישנתי ב-1:30 בלילה בגמר הכנת סידור העבודה ודף השכמות ווידוי שהכל בסדר. הלכתי לישון ב-1:30, קיבל, הסמבץ שיושב במבצעים קיבל הנחיה מהחטיבה להוציא צוות שהגיע לחטיבה להעברת עצור למגרש הרוסים בירושלים. ב-2:30 בלילה אני הושכמתי עוד פעם על ידי הסמבץ, קמתי, תדרכתי את הצוות הזה, הצוות יצא. לא נאמר שום דבר חריג לגבי שוטרים שצריכים לעבוד במערה. לא היה שום דבר כזה ששוטרים שצריכים לעבוד במערה עובדים במקום אחר. פלזן, אמרו לנו שפלזן היה ברשימה. לא ידוע לי שום דבר כזה על פלזן או על מישהו אחר שלא היה בבסיס. חג'אג' היה צריך להיות? לא היה צריך להיות חזאג', אני הזכרתי עוד קודם את שלושת השוטרים שהיו צריכים להיות במערה, אני אחזור על השמות עוד פעם, דייר, ברקת וסטמקר. אנחנו מכירים את השמות, אבל זה לא מתאים למה שנאמר לנו כאן. נאמר לנו שהיו צריכים להיות במשמרת דייר, שהיה לו קשה גם לקום כי הוא היה עייף, אבל לא חשוב, הוא היה רשום, זה לא מעניין אותך אם הוא עייף או לא עייף, אתה צודק. אבל שני השמות אחרים רק הוסיפו אותם בבוקר אחרי שהפטרול חזר וחזר על הסמבץ ואמר לו זה איננו ועוד אחת איננו, ואז התחילו לברר שמות נוספים, ואז צמחו סטמקר וברקת, ולא לפני זה. אני עוד פעם חוזר, לא היה דבר כזה ששוטר שלא נמצא בבסיס או נמצא במשימה אחרת ונרשם לעבודה במערה, לא היה דבר כזה. אז אתה רוצה להגיד לי שאלה שהעידו לפני מספר דקות או לפני חצי שעה, הם שיקרו? אני לא יכול לקבוע אם הם שקרו, אני, את מה שאני יודע, אני אומר כרגע. טוב, אני מציע לך שתבדוק את הנושא הזה בין היתר. מי כתב את סידור העבודה? סידור העבודה נכתב על ידי קצין תורן בפיקוח שלי, אני, לאחר שהוא גמר להכין אותו, אני יושב יחד איתו, הוא מראה לי אותו ואני מסתכל ומבטא שהשוטרים אכן נמצאים בבסיס, או מתי להשכים אותם, אני קובע את כל הדברים האלה. תראה, אני רוצה להראות לך את סידור העבודה לאותו יום, תגיד לי אם זה סידור העבודה המקורי. בסדר? תגיד לי רק את התאריך, זה גם נמצא לידי. אנחנו מדברים על ה-25 בפברואר. כן. תאמר לי אם זה סידור העבודה המקורי. השופט גולדברג, כמו השופט שמגר, מגלה בקיאות מפליאה בסידור העבודה, כן. ובשמות כן. השוטרים שהיו צריכים להיות מוצבים למשמרת. אז איך זה קורה שהפטרול קיבל הוראה מהסמבץ להעיר אנשים אחרים? לא את סטמקר,
ולא את ברקת, אלא שניים אחרים. את זה אני לא יודע להסביר. אני אומר עוד פעם, מי שהיה רשום זה שמות של שוטרים שהיו צריכים לעבוד במערה. ועד כמה שידוע לי, שוטרים שהיו מחוץ ליחידה, ידוע לי וידוע לקצין תורה מי אותם שוטרים שנמצאים מחוץ ליחידה. יותר מזה, בשעה 2:30 בלילה יצא צוות שהיה מתוכנן כצוות שאמור לעבוד במשימה אחרת לגמרי, לא מאלה שאמורים להיות במערה. למה סעיד... סעוד. חרס. סעוד קוראים. סעוד. הסמבץ. סעוד, סעוד. למה הוא היה צריך להסתבך? יש לו רשימה. אז הוא, או שהוא הולך להעיר בעצמו, או שהוא מבקש מדהן להעיר את האנשים האלה. למה הוא הסתבך? אין לי מושג למה הוא הסתבך. הכל רשום לפניו, מול העיניים שלו. הכל רשום שחור על גבי לבן. אני לא יודע למה זה קרה. פרדי, הרי הדבר הזה לא נודע לך פה פעם ראשונה שאנשי מג"ב אומרים ששרשרת הטעויות הזאת גרמה לאיחור. לא בדקת את זה איתם עד היום, לא עשיתם איזה תחקיר על אתר אחד המפקדים בפלוגה. זה לא שעכשיו פתאום התגלה לך שלא שלושת האנשים הרשומים הם שהלכו להיות מיד בצוות. נעשה תחקיר, הנושא הזה לא עולה אף פעם, אף פעם הנושא הזה לא עולה. הוא עולה פה כמה פעמים. רק בוועדת חקירה. אבל לא היום פעם ראשונה. בתחקירים שלנו על ידי מפקד הפלוגה ועל ידי, הנושא הזה לא עלה. גם באותו יום, שאלתי את הסמבץ, למה הוא לא העיר אותי? לא הסביר לי את זה ששוטרים שהיו רשומים במערה היו משובצים במקום אחר. הוא לא אמר לי דבר כזה. אני רוצה להגיד לך, כאן היה מאיר תייר, שהוא עשה מחמפי. גם הוא אמר לנו שהייתה תקלה בכך שאירו אנשים מאוחר. מאיר תייר לא היה באותו יום בפלוגה? לא, הוא אמר לנו שהוא... הוא אומר, אני אגיד לך גם מאיר תייר מה אמר. מאיר תייר אמר שהסמבץ, לטענתו, השכים את השוטרים ב-4:30, והשוטרים אמרו שהושכבו ב-10:55. זה מה שמאיר תייר אומר. הוא לא היה במקום, אני הייתי מפקד תורם באותו יום, לא שאני הייתי ער, אבל זה גם מתחקיר שאני עשיתי. טוב, מה מידת ההקפדה אצלכם, הלוח זמנים? אנשים צריכים להיות בשעה 5. יש איזה הנחיות, איזה תדרוך, מה קורה כשיש איחור? למשל, אם אני לוקח את זה באופן קונקרטי, נניח קורה ביחידה שיש איחור, יכול להיות. נניח שלא רק שני הנונונים לא היו נדלקים כפי שקרה באותו יום, אלא גם הג'יפ לא היה נדלק. קורה, רטוב. הכל רטוב, הקבלים רטובים, לא נדלק. אז אין איזה הוראה, איזה נועל, איזה פקל, שאז מתקשרים עם היחידה שהיא יחידת היעד, ומודיעים, יהיה איחור של חצי שעה, יהיה איחור של רבע שעה. הלא הם התקשרו פעמיים, סיפרו לך את זה, התקשרו פעמיים לשאול איפה השוטרים. אז אמרו להם, יגיעו, בדרך. אין נועל כתוב כזה, הדבר הזה מוכר לי, ויכול להיות שאם הוא היה מהיר אותי, אני הייתי נוהג כך. כמו שאתה אמרת, הייתי מרים טלפון. ההבטחה בנויה על חישוב מסוים, לא צריך להסביר לך את זה. כל אחד זה מחושב וכל אחד יש לו תפקיד, יש לו מטלות. וזה בנוי על כך שכולם יהיו נוכחים. אז ייתכן מאוד, אנחנו למשל שאלנו מדוע הקצין התורן במערה לא הקפיץ את מישהו אחר כשהוא ראה שאנשי משמר הגבול לא מגיעים. אבל הוא צריך לדעת מזה, מישהו היה מטלפן אליו והיה אומר לו, יהיה איחור של חצי שעה, ייתכן שאז יכול היה להפעיל את שיקול הדעת ולהגיד, טוב, אני אקרא לחיילים אחרים. זה שלא מודיעים זה כשלעצמו יוצר איזו אי-בהירות. הלו, הוא לא יכול לדעת אם אתם תגיעו בעוד רגע או בעוד רבע שעה או בעוד חצי שעה. מה השאלה? השאלה היא, מה אצלכם ההקפדה על לוח הזמנים? כי אמרו לנו כאן שמדי פעם, אמרו לנו גם את זה לפניך היום, שרבע שעה איחור זה שום דבר, זה קורה. אנחנו משתדלים לעמוד בזמן בכל המשימות שמוטלות עלינו. לגבי מערת המכפלה, אנחנו, הפלוגה שלי, שוטרים מהפלוגה, 18 פעמים היו בהבטחה, כולל יום האירוע. מתוך 18 פעמים, זה היום היחיד שהייתה בעיה של איחור, ולפי מיטב זכרוני, אף פעם לא קיבלנו שום תלונה מגורמים בכירים בחטיבה וגורמים בכירים בפלוגת המערה, כולל מפקד המערה, על נושא של איחור. אף פעם לא הייתה תלונה. ואם הייתה תלונה כזאת, היא הייתה צריכה לבוא אלינו.
אליי או למפקד הפלוגה. הדבר הזה אף פעם לא הובא לידיעתנו. טוב, ייתכן שלא יתלונו, אבל בכל אופן אני יכול להגיד לך כעת, לצורך העתיד, שכאן אמרו לנו חיילים, מספר חיילים, שזה שאנשי משמר הגבול באים מאוחר, הם אמרו זה רגיל. לגבי השוטרים, מה שהבנתי, שהם מגיעים בזמן, אבל התדריך שהם היו צריכים לקבל מקצין במערה, זה לא היה בזמן. זאת אומרת, ההצבה שלהם בעמדות או בתפקיד בתוך המערה לא היה בזמן. הם מגיעים למתחם המערה, צריכים לחבור לקצין, והוא נותן להם את התדריך ולאחר מכן מציב אותם בעמדות שנבחרו להם. אבל אלה לא קיבלו בכלל תדריך ביחידה, שלושת השוטרים. לא ביחידה שלי הם צריכים לקבל תדריך, אלא במערה. הם צריכים לקבל תדריך מקצין במערה. דרך אגב, ההסבר הראשון שניתן לאיחור היה שזה התדריך אצלכם התמשך, לכן הם באו מאוחר. כך אמרו לקצין שחקר את זה ראשונה. אני לא יודע על ידי מי. כן. טוב. תגיד לי בבקשה, האם קרה אצלכם שרשימה של שלושה או ארבעה רשומים לבצע איזה עבודה ומישהו אומר לך אני עייף, אני לא יכול לצאת, מה היית נוהג? איך אתה היית נוהג? מה שלי ידוע במקרה הזה, שיהיה עייף השוטר, הוא צריך להתייצב, לעמוד בזמן למשימה, לאחר מכן לבוא בתלינות, אם לא אליי, לגורמים מעליי. צריך קודם כל להתייצב בזמן ולעשות את המשימה שמוטלת עליו. אז רשמתי לי את השאלה ששאלתי את סעוד, אם זה נהוג שכל אחד יכול להגיד אני עייף, עבדתי אתמול, אתם מניחים לו? אז הוא אמר, זה מה שהיה. בדרך כלל מנסים להתחשב, זאת הסיבה שסידור העבודה נערך מחדש באותו לילה של 24 לחודש, על מנת לא ליצור מצב ששוטרים עבדו יותר ממה שהם צריכים לעבוד. הנושא הזה בא בחשבון. מי שעייף, מתחשבים בו, מסתכלים כמה הוא עבד. לא כל אחד שאומר שהוא עייף, עבד קשה. תגיד לי בבקשה, האם שמעת אחרי הטבח שיש כאלה שטוענים שבגללכם, בגלל האיחור, קרה האסון? שמעתי גם את זה. אני מניח שזה דברים שיכולים להיאמר, אבל אני לא מייחס לזה שום חשיבות. זה לא נכון, זה לא בגלל ששוטר מג"ב לא הגיעו למערה, גם הטבח שהיה במערה. תגיד לי, בהיותך בעל דרגה גבוהה, קצין מבצעים, מה אתה יודע על הוראת פתיחה באש? נגד, בואו נקצר, מתנחלים. לא ערבים ולא מוסלמים ולא... לגבי הוראות פתיחה באש בהקשר למתנחלים, אני גם נכחתי בישיבה שהייתה במועדון בחטיבה, אני יחד עם סמך מפה והמפה ועוד מספר קצינים בחטיבה. התאריך גם זכור לי בגלל שאני מנהל רישום שלי וכותב לעצמי את מה שנאמר על ידי המח"ט בפנקס שלי, זה נמצא פה לידי. התאריך היה 28.11.93, נאמר במפורש על ידי המח"ט לגבי שימוש בנשק, לא יהיה שום שימוש בנשק כלפי מתנחל יהודי בחברון, גם לא אמצעי פיזור הפגנות, גם אם אותו מתנחל מסכן את החיים, או שלי או של ערבי שנמצא בסמוך אליו. מי מסר את זה? מי שדיבר זה מח"ט יהודה, אלוף משנה מאיר קליפי. אלוף משנה חליפי. קליפי. ואתה העברת לאנשים שלך? באותו יום כונסו כל השוטרים של הפלוגה בחדר האוכל שלנו, שזה מקום גדול שאפשר להכיל בו את כל שוטרי הפלוגה, ובאותו יום המ"פ דיבר על העניין הזה והסביר שזאת הוראה שירדה מהחטיבה. נכון שהיא לא נשמעת הגיונית, אבל יש לפעול על פיה. אז אני רוצה, מבקש ממך שתיתן לי תשובתך והסברך לדבריהם של מופז, אלוף מופז, וגם חליפי זה, וגם חלק מיתום, אלוף מרכז. הם לא אישרו את הדבר הזה. מה אתה אומר? לא אישרו את מה?
שהייתה הוראה כזו, אלא הם יחסו את זה להפרת סדר, או זאת אומרת לא הסכימו ולא קיבלו את הדבר הזה שהייתה הוראה מפורשת לא לירות במתנחלים. אני ב-MP נתתי לך שלושה הגבוהים בדרגות שהופיעו. הדברים, כמו שאמרתי, נאמרו על ידי מח"ט הגזרה. אני הבנתי את הדברים כך, המ"פ שלי הבין את הדברים כך, וזכור לי גם שאחד המג"דים הבין את הדברים כך. היה לו איזה רעיון, נדמה לי, בתקשורת, שאלה אותו כתבת, מה היית עושה אם ערבי, אם יהודי מתנחל יורה לעבר ערבי, מה היית עושה? והוא אמר, הוא הסביר את המילים פשוט, אני חובק את אותו ערבי, זאת אומרת, אני סופג את כל הכדורים ואת כל הירי. אז אנחנו בתור ועדת חקירה צריכים לקבוע מי מדבר את האמת. הדברים, כמו שאמרתי, נאמרו, ואני גם כתבתי את זה, אני יכול להציג לכם את זה אחר כך. זה מתועד אצלך? זה מתועד, אמרתי, בפנקס שאני מנהל בכתב היד שלי. למה היה מוקדש הכנס הזה במועדון? הכנס הזה היה מוקדש, עד כמה שזכו לי, בנושא הסכם העקרונות ולגבי טיפול ביהודים. אני זוכר שגם דיברו על הפרות סדר, ולגבי הוראות פתיחה באש כלליות כלפי מתנחלים יהודים בחברון. בלי קשר להפרות הסדר? עם קשר, היו מקרים שהתייחס להפרות הסדר והיו מקרים שהתייחס לבכלל. לא הורידו לכם נוהל של פתיחה באש כתוב? לא הורידו שום נוהל בעניין הזה, שום דבר כתוב. ונוהל שנקרא אכיפת החוק והסדר הציבורי לגבי ישראלים באיו"ש ורצועת עזה, נוהל כזה לא קיבלתם אף פעם? אני לא קיבלתי ואני לא ראיתי את זה אישית בפלוגה שלי. תראה, למען הדיוק, בעקבות שאלתו של חברי השופט זורבי, נאמר במפורש בהוראות הנוגעות לאכיפת החוק והסדר הציבורי לגבי ישראלים באיו"ש והסחה, נוהל ארעי. נאמר שם, יודגש כי לא יעשה חייל שימוש בנשק כלפי ישראלי. כך נאמר, אין פה הכחשה, דברים נאמרו, זה שחור על גבי לבן. השאלה היא, איך אתם הבנתם את ההוראה הזאת? זה שהיא מצויה, אנחנו קוראים, בשביל זה לא צריך עדות, בשביל זה צריך לקרוא. אז כתוב, הקראתי לך. השאלה היא, איך הבנתם? אני אולי אקדים ואומר, אתם הרי לא רק שוטרי מג"ב, אתם, יש לכם גם ניסיון כשוטרים רגילים, נכון? נכון. עכשיו תראה, אתה בא לעצור חשוד, והוא יורה עליך, אז אתה מתקפל ומסתתר ובורח ומחכה עד שהמחסנית תיגמר לו, לא ברור לי. אז זה האם אני צודק שלא יעלה על הדעת שאם אתה תוך כדי השלטת החוק, אכיפת החוק, אדם יורה עליך, אז אתה לא בורח ולא מסתתר? כמו שאמרתי גם בהתחלה, ההוראה הזאת הייתה תמוהה, העלתה הרבה ספקות. כן, השאלה היא, לכן באה השאלה, אם אתם הבנתם את ההתייחסות של ההוראה הזאת כהלכה. למיטב ידיעתי, כן. את מה שנאמר, אני גם אמרתי, ההוראה הייתה אין לבצע בשום מקרה ירי לעבר מתנחל יהודי, גם אם הוא יורה לעבר. אבל בהקשר למה זה נאמר? אני אומר עוד פעם, כנראה שזה נאמר גם בהקשר להפרות סדר וגם בהקשר לבכלל, בכלל. כל נושא שאם אני רואה יהודי מתנחל בחברון יורה לעבר... זאת אומרת, אתה רואה מתנחל אשר פוגש ברחוב את דהן יצחק ויורה לעברו, אתה לא תעשה כלום. באיזה רחוב? רחוב בחברון. בחברון אני לא שלא יעשה לו כלום, אני אעשה הכל על מנת לעצור בעדו את המשך הירי. מה זה לעצור בעדו? אתה עומד 10 מטר ממנו, הוא יורה על דהן.
מה אתה עושה? אני עוד פעם אומר, אני אעשה את הכל על מנת למנוע בעדו את המשך הירי. אני אנסה להשתלט עליו, אני אסיט לו את הקנה, אני אנסה לקחת לו את הנשק ולחוק אותו. לא תירא אפילו לעבר הרגליים. יכול להיות שזה יביא אותי לסיטואציה כזאת שאני כן נראה לעבור לעבר הרגליים. אני אומר עוד פעם, הכל בהתאם לשיקול הדעת שאני אפעיל באותו רגע ועל סמך מה שאני רואה. זה שונה מה שהשיקול הדעת שהיית מפעיל בירושלים? בירושלים כן. מה היית עושה בירושלים? בירושלים, אם הייתי נקלע למצב כזה, אני יודע שבשטחים ההוראות הן שונות, ההוראה שניתנה על ידי מח"ט זה הוראה בשטחים, בירושלים זה שונה, אם הייתי רואה יהודי שיורה לעברי, זה פשע חמור, ברגע שאני רואה פשע חמור מתחולל מול העיניים שלי, הייתי עושה הכל על מנת להפסיק את המשך הפשע הזה. תראה, אני רוצה לקבוע בשלב זה דבר לגבי הוראות, עוד לא שמענו את כל הנוגעים בדבר, אבל כשאלה שאני שואל אותך, האם לא ייתכן שהמשמעות הייתה, יכול להיות שזה לא הועבר כהלכה, אבל המשמעות הייתה, כשאתה רואה יהודי יורה ואינך יודע למה הוא יורה, מדוע? סתם לראות, או האם הוא היה בסכנת חיים וירה, אתה אל תירא בו בגלל זה שאתה רואה אותו יורה. אני אומר עוד פעם, ההוראה שניתנה הייתה חד משמעית, בלי להישמע לשתי משמעויות. חד משמעית, לא לבצע שום ירי לעבר מתנחל יהודי שיורה בחברון. גם אם הוא יורה לעבר ומסכן את החיים. אולי אני אתן לך את הדוגמה ששאלתי אחרים. בשוק בחברון, ראית מתנחל, מתנחל, רואים שהוא מתנחל. הופך דוכנים ויורה. באחד, שתיים, שלוש, ארבע, וגם כולל יהודים שעמדו שם. אז מה אתה עושה? אני אומר עוד פעם, הייתי פועל על פי אותה הנחיה שקיבלתי. אז משאיר עד שלוקח מחסה, או מחכה עד שיגמור את המחסנית, ואז קופץ עליו ותופס אותו. הייתי פועל על פי שיקול דעת באותו רגע, על פי מה שהיה בשטח ומה שהייתי רואה, וגם על פי אותה הנחיה הייתי מחכה להזדמנות טובה, להשתלט על אותו יהודי שיורה, להפסיק את הירי, לקחת לו את הנשק ולפרוק אותו. לא הייתי יורה לכיוון. המצב הזה נראה לך סביר כקצין במשמר הגבול? ההוראה הזאת, אני אומר עוד פעם, נשמעת תמוהה. Okay. עד כמה שידוע לי, אני יחד עם המ"פ והסמך מ"פ, לא קיבלנו את זה כמו שזה נשמע. העלינו ספקות בעניין הזה, וגם דרשנו מהמ"פ שיעביר את זה בישיבות שלו עם מפקד המרחב, ושיעבירו את זה חזרה לאוגדה לבקש הבהרות בעניין הזה. אז מה קרה? זה היה בנובמבר? למיטב זיכרוני, אני יודע שהמ"פ העלה את זה בישיבת מ"פ יחד עם מפקד המרחב. ו? עוד לא קיבלנו תשובות בעניין הזה. תגיד בבקשה, אם אתה היית באותו יום, באותו בוקר, וראית הרוצח עושה את המעשה, גם לא היית מפסיק אותו? אם היה מתברר לי מעל לכל ספק. אותו טבח. אני אומר עוד פעם, יכול להיות שאותו יהודי שירה, אותו ברוך גולדשטיין שירה, יכול להיות שהוא הותקף. יכול להיות שהערבים שהיו בתוך המערה המקומיים, התקיפו אותו. לא, השאלה שלי, אתה הגעת וראית אותו יורה. אתה לא היית נוכח, לא היית עד שהוא הותקף או לא הותקף. בוא נגיד ככה, יורה. אם הייתי רואה אותו אנשים. יורה סתם, הייתי כן. מנסה למנוע ממנו את המשך הירי. איך? קודם כל הייתי תופס מחסה שלא יראה עליי, זה דבר ראשון. טוב, אז הוא בינתיים. לאחר מכן הייתי מגיע עד אליו, מצבים כאלה או אחרים, והייתי משתלט עליו, לוקח ממנו את הנשק ומסיט לו את הקנה. היה גומר תוך דקה או פחות מדקה, היה גומר חיי 50 בני אדם. אני אומר עוד פעם, הייתי עושה הכל על מנת למנוע ממנו את המשך הירי. רדי, אני לא יודע, הדבקות הזאת שלך והעובדה שאתה קורא לעניין הזה רק תמוה, מול העיקשות שזאת נראית פקודה שהיית עושה אותה בכל מחיר, לא כך נראית לי.
אבל אני שואל אותך עכשיו דווקא בעניין ההשכמות. אני קודם התחלתי ואני לא הבנתי את העניין עד הסוף. היה הממפי פה, בתיאור הדברים שלו הוא אומר שלא היו האנשים והיה צריך להעיר אנשים נוספים. זה היה לפני שבועיים בערך. אתה מגיע היום ואתה אומר שלושת האנשים שיצאו בסופו של דבר למערה היו האנשים שהיו צריכים לצאת מראש. בכל השבועיים האלה לא עסקת בעניין הזה בכלל? אתה מתכוון אם ערכתי תחקירים בתוך הפלוגה בעניין הזה? בוודאי, אומרים דבר שאתה עכשיו בא ומגלה לנו שהוא לא נכון לחלוטין. אני אומר עוד פעם, העניין הזה הובא לידיעתי רק ברגע שהוקמה ועדת חקירה הזאת. אני מדבר על זה, המפה היה בוועדת החקירה הזאת. אני אומר עוד פעם, הנושא הזה נבדק וממשיך לבדק. המפה הודיע, כל החיילים שהיו מעורבים בעניין הזה, בין המשכימים ובין המושכמים, נתנו לנו נתונים שעל פניו מראים שלא הצוות שהגיע למערה הוא היה הצוות שהתחילו להעיר אותו. זה כבר ידוע מתוך הוועדה הזו כשבועיים. ואתה בא ועכשיו מוסר גרסה שהיא שונה. האם לא התעוררו אצלך תמיהות? זה המקום אולי לתמיהות. התעוררו תמיהות. אני ניגשתי לקצין תורן שישב איתי בעת הכנת הסידור ושאלתי אותו האם זכור לך את מי שיבצת למערת המכפלה אותו יום את שלושת השוטרים? אמר לי כן, אותם שלושה שוטרים שהיו במערה. ובכל זאת לפניך היו פה גם איש הפטרול וגם סמל המבצעים וסיפרו לנו על השרשרת הזאת של ההשכמות לא בגרסה שלך. אני אומר עוד פעם, זה מה שהיה, אני ראיתי את הסידור, ישבתי עם קצין התורן בעת הכנתו, הקחתי על הסידור, וזה מה שנרשם. אם אני לא טועה, גם אמר סמל המבצעים שהוא טלפן לקבל, להודיע על זה ולקבל רשות, לקבל הנחיות את מי להביא במקום. הוא לא דיבר איתך באותו בוקר? איתי הוא לא דיבר בכלל, אני לא הושכמתי בכלל. וברגע שמשכיבים אותי, אני גם קם וצריך לתדרך. אמרתי את האנשים שיורדים למערה, לבדוק אותם, לבדוק את הציוד שלהם ולתת להם מספר מילים לדרך, מקרים ותגובות עד למערה. אבל הקצין התורן היה ער. הקצין התורן לא היה ער. לא היה ער? לא היה ער. הרי לפי דבריו של הסמבץ הוא קיבל את ההוראות מהקצין התורן. אלי מויאל, זה לא היה קצין התורן. מאלי מויאל. אלי מויאל זה הקצין התורן. אז מה, הוא גם... הוא לא היה ער, הוא הלך לישון באחת וחצי בלילה. לפי טענת הסמבץ בתחקיר, הוא טוען שהוא העיר את קצין התורן שנתן לו מה לעשות. כן. ככה הוא אומר. ולך ידוע שגם אלי מויאל לא היה, לא הושכם. אלי מויאל, לטענתו, כן קיבל טלפון מהסמבץ? אני בדקתי את העניין הזה. כן קיבל. כן קיבל טלפון. נו, אז הוא העיר אותו. נאמר לו על ידי אלי מויאל להעיר אותי, להשכים אותי, שאני אטפל בעניין הזה, לא השכימו אותי. אז מתי בסוף קמת באותו בוקר? אני קמתי רק בחמש וחצי בעת קבלת האירוע. הגעת למקום? אני הגעתי למקום ברבע לשש. באיזה מצב מצאת את המקום שם, מערה, מחוץ למערה? הגעתי למקום ברבע לשש, יחד עם כל הצוותים שהיו בפלוגה. הגעתי למקום, לשער הראשי, ראיתי סימנים של דם ועוד מספר מקומיים צועקים, המומים, אמבולנסים אחרונים לפנים פצועים אחרונים שהיו בשטח המערה. זה מה שהיה כשאני הגעתי למקום. אמבולנסים או מכוניות? אמבולנסים. אמבולנס אחד לפחות ראיתי. של מי? של המקומיים. אתה או מישהו מהאנשים שלך יריתם? מתי? במקום. כשהגעתי. במקום האירוע, מתי שאני הגעתי? כן. אף אחד לא היה, לא הייתה סיבה לראות גם. למה לא היו התקהלויות? היו מספר מקומיים שניסו להיכנס למערה, מקומיים ומקומיות. החיילים מנעו מהם, קצת התקשו, אנחנו סייענו להם רק בדיבורים ובשכנועים.
לא היה שום סיבה לבצע ירד. אתה נכנסת פנימה? אני לא הספקתי להיכנס פנימה, ראיתי אבל סימנים של דם לאורך כל המדרגות שעולות למערה. בדיוק באותו רגע שהחלטתי להיכנס פנימה, קיבלתי הנחיה ממח"ט הגזרה להטיל עוצר בשטח חברון, בדגש על מרכז העיר, מחשש להתלהטות והפרות סדר, וזה מה שביצעתי. תגיד לי בבקשה, אתה אולי הוקפצת או השתתפת בפינוי כביש חוצה יהודה? כן, אני השתתפתי. אתה היית במקום שם? אני הייתי במקום, כן. והשתתפת בפיזור המתקהלים שם? כן, אני הייתי. תגיד לי, היה שימוש בירי שם? היה שימוש בירי, לא שלנו. היה שימוש שלנו במצב אחר. היה שימוש בירי על ידי חיילי צה"ל שהיו במקום. אנחנו נשלחנו על ידי החטיבה, בהוראה של החטיבה, לסייע להם. הם נקלעו למצב של מצוקה, שהמון מתפרעים יורדים לכיוון ציר חוצה יהודה על מנת לחסום אותו, וכוח של צבא שהיה במקום ניסה למנוע את הדבר הזה והשתמש גם בירי. באיזה שלב אתה הגעת לשם? אני הגעתי בשלב שכל הציר כולו, זאת אומרת כל הקטע הציר מצומת בית כחיל, אם אתם מכירים והייתם שם, עד למקום שנקרא וילה היפה, כל הציר הזה היה חסום על ידי אבנים, צפיגים בוערים וחביות. אני הגעתי, זיהיתי כוח של צבא במקום, מסתתר מאחורי בית, נזרקים לעברו חביות, גלוקים והמון מוסת משולב מכיוון בית חולים אל אהלי, מתחיל לרדת ולגלוש למטה במורד השלוחה לכיוון של אותם חיילים. אז תגיד לי, נכון שהמרחק בין הכביש הזה לבין אל אהלי בערך 300 מטר? משהו כזה, בין 300 ל-400 מטר. אם אתה ראית שנהרגו ליד החומה של בית החולים אל אהלי, למעלה, רחוק 300 מטר. אני לא ראיתי אף אחד שנהרג או נפל. את זה שמעתי אחר כך בתחקיר. שמעת, אבל לא ידעת מפי, לא ראית גופות, לא ראית פצועים? היו שם למעלה מ-1,000 איש של זורקי אבנים. וקהל שהתאסף, משפחות של אותם הרוגים ופצועים, כן. היה קשה מאוד לזהות מי נפל, מי נהרג ומי נפצע. תגיד לי, כשפיניתם את הסיר הזה, את הציר הזה, אם ראית מישהו נהרג במקום שם, או לא נפצע? אני לא ראיתי מישהו נהרג, אני ראיתי מישהו נפצע. נפצע? כן. ידוע לך כמה אנשים היו? אחד אני ראיתי בוודאות. אחד שנפצע, זורק בקבוק תבערה, נפצע מכדור בירך, מכוח של משמר הגבול. ונכון הוא שאחרי שפיניתם את הציר, כל הקהל שרצה לפרוק מה שיש לו מזעם או מרוגזה, עלה לבית החולים. היו חלק מהאנשים שנכנסו לתוך בית החולים, היו חלק שהמשיכו להמטיר אבנים, בלוקים, ברזלים וכל על היד לעבר החיילים וגם לעברנו. מאיזה מרחק? 300 מטר? ממרחק של הבית חולים אתה מתכוון? כן. ממש מרחק קצר, 20 מטר עד 30 מטר, מחוץ לחומות הבית חולים. ולמה היה צורך להשתמש בתחמושת חיה? אתה מתכוון לחיילים? כן. הם החליטו, על פי שיקול דעתם, שהם נקלעו למצב של סכנת חיים, בין היתר, ואני גם ראיתי את זה, שנזרקו לעברם גם בקבוקי תבערה. ואתה, האנשים שלך, אתה בטוח שלא השתמשו בנשק? היה שימוש בנשק רק במצב אחד, שזוהה בכתביסט, זורק בקבוק תבערה, נראה בוודאות, והוא שנורה. את זה אני ראיתי גם. זה שנורה ונהרג? הוא לא נהרג, הוא נפצע. הוא נפצע. תגיד לי, אתה והכוח שלך הגעת לבית החולים? הגענו, סמוך מאוד לחומת בית החולים. לתוך הבית חולים לא נכנסתי. היו מקרים, אם ראית, שעקבו הצלת או פינוי או הובלת פצועים? לא היה דבר כזה. לא ייתכן גם שחייל צה"ל או חייל משמר הגבול או שוטר משמר הגבול שיעצור אמבולנס שמפנה פצועים או הרוגים לכיוון בית חולים. לא היו מקרים כאלה? לא ראיתי. כמה זמן נשארת ליד החומה שם, ליד בית החולים? אני הייתי שם עד שעה 11, אני רק רוצה לציין, לאחר האירוע במערת המכפלה היו הפרות סדר גם במרכז העיר, סמוך לבית חולים עליה גם, זה ליד כיכר השוטר. הגענו למקום, שלושה צוותים של משמר הגבול בהתחלה, לציין שאני קיבלתי גם בלוק בפנים, ובסביבות שעה 11, לאחר שהייתי גם בציר חוצה יהודה,
עבדתי גם שם פצוע וב-11 פוניתי. תגיד לי, ידוע לך כמה הרוגים היו בגזרה הזו? בחוצי יהודה? חוצי יהודה עד לבית החולים. אני אומר עוד פעם, אני לא ראיתי הרוגים ולא ראיתי פצועים, למעט פצוע אחד, אותו זורק בקבוק תבערה. רק את זה אני ראיתי. ואם נאמר לנו שבין ארבעה לחמישה אנשים או עד שישה? את זה שמעתי גם בתחקירים לאחר כל האירועים. אתה אישית לא ידעת, לא ראית. אני לא ראיתי. ידוע לך משהו על פינוי, ניקוי הדם ופינוי אולם יצחק? פינוי הדם? ניקוי, מי עסק בניקוי הדם? אין לי מושג, אני לא ראיתי. אני יודע שמספר ימים לאחר הטבח במערת המכפלה נכנסתי לתוך המערה וראיתי עדיין סימנים של דם ותשטיחים כבר שהם כבר נקיים, מנוקים מדם מחוץ לאולם יצחק. תודה רבה לך. עדות קשה של פקד פרדי קוסקס, קודם כל בעניין סידור העבודה של אנשיו, אנשי משמר הגבול. בניגוד לעדויות קודמות, טען קצין המבצעים שכל מי שהיה משובץ לשמירה במערת המכפלה נמצא בבסיס, ולא היה מקרה שמישהו שובץ לעבודה ולא היה בבסיס באותו לילה. זה סותר הרבה עדויות קודמות של אנשי משמר הגבול וגם של אחרים שאמרו שהיו צריכים למצוא לפחות שני אנשים שיחליפו אנשי משמר הגבול שלא היו בבסיס באותו לילה. ואחר כך בעניין הפקודה לא לראות במתנחלים, אז קצין משמר הגבול אמר שהיא ניתנה במפורש על ידי מפקד חטיבת יהודה בתדריך במועדון החטיבה. הוא הזכר רעיון של כרמלה מנשה ברדיו ובטלוויזיה, שברעיון הזה אמר קצין במפורש שאסור לו לראות במתנחל. העד הבא. תרצה למסור את הפרטים האישיים שלך לתוך המיקרופון. יצחק חמודות, סגן, מספר אישי 468-1057, מפקד פלוגת שריון. אני חייב להזהיר אותך לפני העדות. ועל רקע ההזהרה הזאת נזכיר לכם שיצחק חמודות הוא הקצין שכמה וכמה חיילים ושוטרים אמרו שהוא שהעביר להם את ההוראה שלא לפתוח באש על מתנחל בשום מקרה. אתה מכיר את סידורי האבטחה במערת המכפלה? כן. מתי הגעתם לתפקיד שם, הפלוגה שלכם? לפני כארבעה חודשים. אתם קיבלתם את הסדרי האבטחה ממפקד המערה? כן. היו איזה סידורי תגבור לקראת הרמדאן? סידורי תגבור מיוחדים לא היו. מה היו ההסדרים עם משמר הגבול? היו שלושה חיילי משמר הגבול שהיו באים כל בוקר בחמש והיו עוזבים בשמונה וחצי. זה פעל? את ההתייחסות שלי לשוטרי מג"ב אני מחלק לשתי תקופות. התקופה הראשונה הסתיימה כשבועיים לפני האירוע, שהשוטרים היו שייכים באותה תקופה למחלקה הניידת של נפת רמאללה. בתקופה הזאת המשמעת והרמה המבצעית של החיילים היו מתחת לכל ביקורת. אני העליתי את זה למפקד מג"ב חברון כמה וכמה פעמים, דיברתי עם מפקד המחלקה, העליתי את זה למפקד המערה, העליתי את זה בישיבת מפקדים בפני המח"ט. לבסוף הוחלפו החיילים בשוטרים אורגניים של פלוגת חברון. בתקופה הזאת לא ידוע לי על בעיות מיוחדות או איחורים חריגים. ידוע לך על האירוע של יום הטבח, 25 לחודש? ידוע לי. ידוע לך שאנשי משמר הגבול הגיעו רק בסביבות 5:30, אם לא מאוחר יותר? כן. אתה איפה היית באותו בוקר? הייתי בחופשה בבית. גם לא היית בערב לפני זה בתוך היחידה? דיברו כאן בפנינו על הפקודות בדבר פתיחה באש שקיבלו חיילי הפלוגה.
אתה מוכן לתת לנו תיאור מה נאמר להם? אני אחרי שהייתי בכנס עם מפקד החטיבה, שהוא דיבר על כך שאין לראות על מתנחלים בסיטואציות של הפרות סדר, כינסתי את המפקדים והעברתי להם את הדברים הבאים. הבהרתי להם שא', כל האוריינטציה וכל דפוסי החשיבה שלנו בתעסוקה בשטחים מתבססות על כך שאנחנו נלחמים בפחה. דבר שני, היהודים אינם נתפסים בעינינו כאויב או כאיום פוטנציאלי לפעילות חבלנית עוינת. עקב כך ונגזרת משתי העובדות האלה, כאשר מזהים שימוש בלתי חוקי בנשק על ידי יהודים, צריך להשתלט עליהם ולפרוק אותם מנשקם. אמרתי להם, גם אם לכאורה יורים על חייל, כשאתה מרגיש שיורים עליך, אסור מיד לפתוח באש, אסור גם כן לפתוח באש, והבאתי את הדוגמה, אני אביא אותה גם פה עכשיו. סיטואציות שאנחנו בחברון, במיוחד במערת המכפלה, נתקלים בהן, הן מורכבות מאוד. חודש לפני האירוע, או חודשיים, לא זוכר בדיוק את התאריך המדויק, נערכה בחברון הלוויה של בני משפחת לפיד. אלפי מלווים הלכו אחרי הארון בסמטה שהרוחב שלה נע בין 7-8 מטר. על הגגות עמדו חיילים להבטחה, מגג אחד התחילו להיזרק שם האבנים. עשרות מלווים שהיה בידיהם נשק התחילו לראות ללא הבחנה ירי באוויר. חייל שעומד עכשיו בתצפית לא יודע למה יורים עליו, והוא מרגיש שעכשיו הוא נמצא בסכנת חיים. במידה ועכשיו הוא היה יכול, ההוראה הייתה מאפשרת לו לפתוח באש, הייתה לנו פה בעיה. וזאת הסיבה וזאת הדוגמה שהבאתי למפקדים, למה לא ניתן לראות על מתנחלים מפני שהם אינם נתפסים בעינינו כאויב. אבל בסיטואציה שבה אין סיכון של אי-הבנה, אלא פותחים באש על אחד מחיילי הגדוד, חיילי הפלוגה, הוא לא רשאי להשיב באש? אני הייתי יורה בו. ככה. השאלה איננה, לא מה אתה היית עושה, השאלה היא מה היו ההוראות, ההנחיות שאתה העברת. האם בכלל סיטואציה כזאת הועלתה בשעת העברת ההוראה? אף פעם לא. זאת אומרת, לא דובר על כך מה קורה כשמתנחל או יהודי אחר יורה בחייל. יורה ירי תכליתי על מנת לפגוע בחייל, אף פעם לא העלינו על דעתנו שכזה דבר. זאת אומרת, כל מה שאתה דיברת היה בהקשר לכך שיורים תוך כדי הפרת סדר? שחייל עכשיו מרגיש לכאורה שיורים עליו, עכשיו יש לנו בעיה איך להגדיר את הסיטואציה הזאת. סביר להניח, וככה לפי דפוסי החשיבה שאנחנו חושבים, שיהודי הוא לא אויב, כשרואים עכשיו יהודי יורה לעברך, סביר להניח שהירי נעשה מתוך הגנה עצמית. שיהודי יורה על החייל? לא על החייל. אלא? נתתי את הדוגמה, שחייל עומד עכשיו בתצפית. לא, אתה אמרת יהודי יורה עליך. לא. עליך אם בוודאות ברור לו שהוא יורה עליו על מנת להרוג, לדעתי אין כל ספק שמותר לו לפתוח באש חזר. רגע, אולי תביר לי מה זה עליו. מה זה יהודי יורה עליו? על מי זה עליו? על החייל. יהודי יורה על החייל? כן. אבל אמרת שסיטואציה כזאת בכלל לא עלתה. נכון. אני מסביר שוב, כל מה שהסברנו בסיטואציה שדיברנו עליה, שאם עכשיו חייל מרגיש שיורים לעברו, כן? ונתתי את הדוגמה שחייל נמצא בתצפית, ואנשים יורים שם באוויר בעקבות איזשהו מקרה ידוי אבנים, והוא מרגיש שהכדורים עפים לעברו. הוא לא יודע למה הם מתחילים לירות שם. הוא חושב שיורים עליו. אותו חייל שעומד בתצפית למעלה, הוא לא יודע מה הסיטואציה שבעקבותיה היהודי הזה יורה. עכשיו, אם הוא רשאי לפתוח באש אוטומטית, בלי לברר את הנסיבות, תהיה לנו פה בעיה? זה, מה שאתה אמרת, זאת היא, את ההסברים שנתת, זאת היא פרשנות שלך
או דברים ששמעת בחטיבה? ככה אני הבנתי את הפקודות בחטיבה. בחטיבה הסבירו את זה גם כן ברוח הדברים האלה? אני לא שמעתי את הדוגמאות הספציפיות האלה, אבל ברוח הדברים שיהודים אינם נתפסים כאויב ולא מהווים איום פוטנציאלי לפח. אבל כשאתה עברת את הפקודה הזאת, או ההוראה הזאת, ההנחיה, לחיילים שלך, חיילים הבינו אחרת, והם התקוממו ושאלו שאלות ואמרו איך זה ייתכן. אני זוכר את הוויכוח הזה, היה ויכוח לגבי, החיילים הספציפיים האלה אמרו שאם הם ירגישו בכל מקרה שהם באיזושהי סכנת חיים, שכדורים עפים להם קרוב או לידם, הם יראו חזרה. ואמרתי שחייבים להגביל את זה, כמו שבהוראות פתיחה באש שכתובות בספר הירוק שמחולקים לכל חייל בצה"ל, אנחנו מגבילים גם את הירי על מכונית שפורצת מחסום בדרך כלל. פעם היה אפשר לראות על כל מכונית שפורצת מחסום. היום ההוראות מגבילות את הירי הזה ואומרות רק אם אנחנו יודעים שהמכונית הזאת היא חשודה או שיש לנו מידע מוקדם. היום מטילים סייגים גם על הירי הזה וגם על ירי ברעולי פנים, שחייבים שתהיה אינדיקציה נוספת לכך שיהיה אפשר לראות עליהם. אבל אתה לא הבנת מהשאלות שהם למעשה לא מבינים את כוונתך. והסברתי להם שוב, יש פה בעיה, וככה בזה נגמרה הישיבה. הסברתי להם מדוע אסור לראות על יהודים, גם כשחושבים, כשהם יורים עליהם. אף פעם לא הייתה סיטואציה כשיהודי עכשיו יורה בך על מנת להרוג. כשיהודי יורה באחר על מנת להרוג, סתם ככה? לא עלה כזאת... כלומר, הכל ניתן בהקשר של מה שנקרא הפרות סדר מצד יהודים. כן. עכשיו, בהפרות סדר מצד יהודים אסור לראות על יהודים, בהפרות סדר מצד ערבים ודאי אסור לראות על יהודים, נכון? אם יש הפרות סדר שמי שמבצע אותם זה ערבים, בוודאי שאסור לראות ביהודים. פחה זה רק ערבים, נכון? אין פחה של יהודים. אז זה לא סביר שהחיילים שלך יפרשו את זה בצורה גורפת? בהפרות סדר יהודים אסור לראות ביהודים. בהפרות סדר ערבים אסור לראות ביהודים. בפחה אין בכלל פחה יהודים, אז פחה אסור לראות ביהודים. אז מזה לא נובע שההוראה היא גורפת, שאף פעם אסור לראות ביהודי? אני לא חושב שההוראה היא גורפת, אני חושב שעובדה שהקצינים שלי הבינו אותי, אני חושב שזו עובדה שלדעתי, אם היו שואלים אותם מה הם היו עושים באותו מקרה, הם היו לדעתי עונים שהם היו יורים. אני לא התרשמתי שהם הבינו אותך. התרשמתי שיש בלבול גדול. ככה אני התרשמתי לפחות. שהם הבינו אותך. כן. סלח לי בבקשה. יש, שמענו, ככה הבנו, ממפקדים שיש להם דרגה יותר גבוהה אפילו, שהשתתפו, שמעו את המחאה, ויש כאלה ששמעו מפיך, מאדון חמודות, הבינו דווקא ההפך מה שאתה אומר. דהיינו, בשום סיטואציה, בשום מצב, אסור לפתוח באש נגד מתנחל, ולאו דווקא בהפרת סדר. האם אתה רוצה להגיד לי ששמענו בערך 10 איש כאלה, קטנים וגדולים, עם כל הכבוד לכולם, אז מה אתה אומר על זה? אני אומר שאני הבנתי את הפקודות בצורה הזאת, וככה ניסיתי להעביר את זה לחיילים. אני יודע שיש כאלה חיילים שבבירור, גם אחרי... האירוע, הבינו אותי כמו שרציתי והתכוונתי. אני יודע שבאותו יום שאחרי האירוע בא אליי אחד הקצינים ושאל אותי, אחד שלא היה באותה שיחה, שאל אותי מה אתה היית עושה במקרה כזה, ואמרתי לו בפירוש שהייתי משתמש בכל האמצעים כולל ירי על מנת לעצור אותי. לא היו אנשים כאלה שאמרו לך עמודות, אנחנו לא, ההיגיון שלנו לא מעכל את זה, אנחנו לא מקבלים,
לא יודע, הם לא מרדו, הם לא הביעו מרד, אבל לא היו כאלה שאמרו לך, תעשה לנו טובה, תפרש את זה, אולי תשאל. הרי זה לא הגיוני. אני לא יודע, אני רואה את הפקודות והסברתי איך אני הבנתי אותם, ונתתי את הסיטואציות האלה. הם באו ואמרו שיש להם בעיה עם זה, ואפילו עכשיו, לא משנה מה, הם ירגישו כדורים עוברים ליד לידם והם יראו חזרה. בלי לברר את הסיטואציה, בלי לברר את העניין. אותו דבר אנחנו יכולים להגיד על הפקודות שמסייגות את ה... אותו דבר היה לי ויכוח איתם על הפקודות שמסייגות את הירי על רכב שפורץ מחסום. היה לי ויכוח עם הרבה מפקדים עד שהצלחתי להסביר להם שרכב שפורץ מחסום, יש סייגים, אנחנו לא יכולים אוטומטית לפתוח באש. יש מקרים שהאנשים שם, אנחנו חוששים שיכול להיות שעכשיו, בגלל שאין להם רישיון נהיגה, אז הם מפחדים ופורצים את המחסום, או בגלל שהם לא בדיוק זיהו את המחסום, אז הם פורצים אותו, ולכן מטילים סייגים על הפתיחה באש. גם כאן הסברתי להם מדוע מטילים סייגים על הפתיחה באש, כי יהודים, סביר להניח שהם משתמשים בנשק, זה נועד להגנה עצמית. כן, אבל ההבנה שלהם הייתה שגם ירי תכליתי על חייל, אסור להגיב בירי. אני לא התרשמתי באותו זמן שככה הייתה ההבנה שלהם. כך הם הסבירו לנו לפחות. שהם גם הביעו תמיהה, איך הוראה כזאת ניתנת. אני דיברתי איתם והסברתי להם באותו סיטואציה, ואני התרשמתי שהם הבינו אותי כמו שאני התכוונתי. זה שעכשיו הם אומרים לאחר מעשה דברים... לא, הם אומרים שבשעת מעשה, לא לאחר מעשה. הם אומרים שמיד עם קבלת ההנחיה הזאת הם שאלו שאלות והגיבו באי הסכמה. יותר מזה, כן. נשאלו אם היו באותה סיטואציה שראו את הרוצח הורג, מה היו עושים? אז אמרו, לפי ההוראה, היו מכבדים אותה. יש כאלה שאמרו, אולי, בסופו של דבר, לפי שיקול דעת, אבל אנחנו נכבד את ההוראה, אמרו, לא נפתח באש על הרוצח עד שיסיים, או נמנע ממנו, איך נמנע ממנו, עד ש... אם זה נתקע הנשק שלו, או התקלקל, או סיים את המחסנים. ככה הבינו, אדון חמודות. ואנשים גם בדרגות טובות. לא סתם. כן. מה אתה אומר? יכול להיות שהייתה חוסר הבנה ביניהם. יכול להיות שאתה הטעית אותם, ואמרת להם, לא לפגוע ביהודי בשום אופן? אף פעם לא אמרתי כזה דבר. יש כאלה שאמרו, הצביעו עליך שאתה אמרת את זה. אף פעם לא אמרתי כזה דבר. אני רוצה לחזור לעניין הרמדאן. לא היו שום פקודות מיוחדות לקראת הרמדאן? היו פקודות שלא נגעו לסידורי האבטחה. היה פקודה של לפתוח את השערים בשעה מוקדמת יותר על מנת לא ליצור לחץ בשער הראשי. היה פקודות לא להכניס מזון לכל חלקי המערה. הסתכמו בהוראות לגלות יותר רגישות בהתנהגות עם המקומיים המוסלמים וגם עם היהודים. היו התראות לפיגוע במערה או בסביבתה? היו התראות, הייתה התראה ספציפית, אני לא זוכר עכשיו את התאריך המדויק, של ירי על אחד מעמדות המערה. והתראות על פיגוע יותר כלליות היו? היו. ולא נראה לך שלמשל אם בבוקר של יום שישי מגיעים 500 גברים ואולי כ-300 נשים, שזה שונה מימי שישי שלא רמדאן,
עדיין לא צריך לעשות שום תגבור אבטחה? אני יודע שיש בכל בוקר אמורים להיות 9 שומרים, 4 בשערים ועוד 5 בתוך האולמות ששומרים על המערה. אני יודע שיש כוח כוננות שנמצא. זה כל בוקר, לאו דווקא רמדאן. כל בוקר. יש כוח כוננות שנמצא 2 דקות מקריאה, זה הכוח כוננות שיושב במערה. יש עוד כוחות בסביבה שיכולים להגיע תוך דקות ספורות מתחילת אירוע אם הוא מתקיים. אני לא רואה סיבה מיוחדת לתגבר, מה גם שלא היו שום התראות או שום דיבורים על כך שיש משהו מיוחד באותה תפילת בוקר. מיוחד ממה? כל הפקודות וכל ההסברים שיצאו לקראת החג ולקראת הפורים דיברו על התפילה של 7:30. אף פעם לא דיברו על התפילה של 5:30 בבוקר. עכשיו אתה... של המוסלמים? קריאת המגילה יחד עם המוסלמים. אבל אין תפילה של המוסלמים ב7:30. בערב, אתה מתכוון? בערב אתה מתכוון? לא, בבוקר. אין תפילה ב7:30. לא תפילת החג של המוסלמים, היה כל... את החג? תפילת החג של היהודים. רגע, אמרת תפילת החג של היהודים ותפילת המוסלמים ב7:30 בבוקר. לא, תפילת החג, כל ההתראות וכל ההסברים שניתנו בדפים ובפקודות היו להערך הערכות מיוחדת לתפילת החג של היהודים ב7:30 בבוקר. בשעות האלה של הבוקר, בשבועיים שכבר היו של רמדאן, אתה היית בתורנות פעם? אתה עושה תורנויות שם של קצין מערה? בתוך המערה? לא. לא, אף פעם לא. לא. ראית פעילות כזאת באחד מהבקרים במשך השבועיים האלה? במשך השבועיים לא. ראית את מפי המערה הקבוע, מפקד המערה, לא מפי המערה, נמצא בשעות כאלה? לא זכור. לא זכור מי שראיתי אותו. למשל בערבים שהיו בהם אירועים מיוחדים. אני הייתי אישית בתוך מערת המכפלה הרבה פעמים, גם בשבועיים האלה, במשך היום, לאו דווקא בבקרים. אני שואל על הבקרים ואני שואל על הערבים שהיה בהם אירוע מיוחד. לא. כמו למשל פורים שהיה ערב קודם. היו הוראות אצלכם שצריך לעשות את זה מישהו יותר בכיר, לא אם יוזעק, אלא מראש שיהיה שם? אני נתתי הוראה למחליף שלי להיות באותו ערב לפנים, בעקבות אירועים שקרו שבת לפני כן. כלומר, הייתה הוראה שבערב יהיה. אני נתתי לו הוראה ספציפית באותו ערב להיות לפנים. מה היה בשבת לפני? היו גם כן צעקות והתפרעויות של מקומים מוסלמים, של אטבח אל-יהוד וצעקות אללהו אכבר. אתם דיווחתם על הדברים האלה? לא רק שדיווחנו, גם הזעקנו את המינהל האזרחי, וגם באותו שבוע הגיע המושל, וישבנו אני ומפקד המערה והמושל, והשייח שאחראי על מערת המכפלה, וניסינו וישבנו את ההדורים וסיכמנו את הסיכום של חג הפורים, שבו הוסבר לשייח שהיהודים מתכוונים להתפלל בתוך אולם יצחק באותו ערב, והוא הסכים, והוא אמר שלא יהיו בעיות מיוחדות בנושא הזה. אתה אישית דיברת איתו? אני לא אישית דיברתי איתו, אני ישבתי ונכחתי באולם. אני לא, גם לא שמעתי את הדברים אישית, כי דובר בערבית ואני לא מבין ערבית. המושל תרגם לנו באותו ישיבה את משהו. תגיד לי, כששמעת, אני גם שאלתי אחרים, אטבח אל-יהוד, זה דבר היום. כן. הרי לא היה צורך לתגבר את המקום יותר כדי לשמור? באותו זמן? כדי להגן על היהודים, כן. באותו רגע? כן. באותו רגע... או למחרת. לא. למה? קודם כל העסק, כל האירוע הזה נגמר תוך דקות ספורות.
אנחנו ארגנו את הרוחות, ואני אומר שוב, יש 9 שומרים בתוך המערה, 4 תיקון, 5 שומרים שנמצאים בתוך האולמות, יש פטרול שאמור להסתובב עם קצין, שאנחנו יזמנו, הפלוגה יזמה שיהיה קצין בתוך המערה, זה דבר שלא כתוב בפקודת האבטחה, אנחנו יזמנו שיהיה קצין בתוך המערה, ויש לו קשר, ובמידה וקורה האירוע הכי קטן שמתפתח, תוך 2 דקות יכולה להגיע כיתת כוננות, ותוך דקות ספורות עוד כוחות, כמה שצריך. והנה למרות מה שאתה אומר, קרה האסון. אני רוצה לחזור לשאלות שלי על השתתפות אישית. יש מניין ותיקין שמגיע ב-4 בבוקר. אתה מכיר את התופעה הזאת אישית? כן. היית שם בשעות כאלה? הייתי. לא כל בוקר. יצא לי להיכנס ולהיות פעמים ספורות במניין הזה. בשעות שהם נמצאים? כן. ידוע לך על אירוע שהיה מספרים לפני התקרית הזאת עם יהודים אמריקאים? זה בדיוק האירוע שהתכוונתי. אני חושב שמדובר באותו אירוע. במוצאי שבת הגיעו 200 תיירים מארצות הברית לתוך המערה. הפקודות אומרות שכאשר יש יהודים בחצר המערה, אסור להכניס לחצר המערה מתפללים מוסלמים. על מנת לא ליצור חיכוך מיותר. אנחנו מנענו מהמוסלמים להיכנס לחצר המערה, ואז התחיל כל האירוע להתפתח לצעקות אללהו אכבר ויתבחל יהוד. אני סגרתי את הדלתות של המערה, פקדתי לסגור את הדלתות, על מנת שלא ייכנסו צעירים נוספים, וסגרתי את כל ההמון המשתלהב, בתוך אולם יצחק, סגרתי את הדלתות, הזמנתי כוחות תגבור, הזמנתי את המינהל האזרחי, המסית העיקרי נלקח לטיפולו של המינהל האזרחי. באיזה שעה זה היה? היה בערך בשעות 6:30-7. בערב? כן, במוצאי שבת. אם אתה יכול להגיד לי לפי סידור, הסידור שנקבע שם, הסידור, התפילה, האם היית מוסמך למנוע את המוסלמים או את היהודים מלהתפלל באחד התפילות שלהם? אני לא מנעתי מהם להתפלל, מנעתי מהם להיכנס לתוך חצר המערה. אתה אמרת שסגרת את הדלתות. כדי להרגיע את ההתפרעות. בתגובה להתפרעות סגרתי אותם בתוך... ובזה נמנעה התפילה שלהם. מה? בזה מנעת מהם להתפלל. מנעתי מהם באותו רגע, קודם כל הם לא התפללו באותו רגע, הם צעקו אללהו אכבר ויתבח אל יהוד, אני לא חושב שזה תפילה. כן? לא לזה התכוונתי, התכוונתי לתפילה עצמה. לא מנעתי מהם, עובדה שאחר כך נתנו להם להיכנס בשיתוף אנשי הוואקף שהרגיעו אותם ובשיתוף המינהל האזרחי. במשך 4 החודשים שהייתם שם, רק 2 האירועים האלה לא היו עוד אירועים של חיכוכים בין יהודים וערבים. היה אירוע של... הרב לוינגר, שביום הבר מצווה של בנו, ניסה להיכנס בכוח לאולם יצחק דרך אולם אברהם, הוא פתח את הדלתות, ואני אישית מנעתי ממנו להיכנס, ובאותו שבוע הגשתי עליו תלונה במשטרה. מתי זה היה? אני לא זוכר תאריך. לא, בתחילת השירות? לא, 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 לא. התאריך המדויק. זה היה, אתם הייתם... באמצע, הייתי אומר, באמצע השירות. לפני כחודשיים. משהו. בערך. ומה גורל התלונה הזו? לפי מה שאני שומע, השבוע חקרו אותו על זה במשטרה. שמה? לפי מה ששמעתי בעיתונות, השבוע חקרו אותו על זה. זה נוגע לאירוע שאתה מדבר עליו. כן. את גולדשטיין הכרת? לא הכרתי אותו בשמו, ידעתי, הכרתי אותו בפנים, ידעתי שהוא רופא בגזרה. ידעתי שיש לו אישור מיוחד לחנות בחניה של הפלוגה, שאלתי את סגן מפקד המערה את הסיבה לכך, הוא אמר לי שיש לו
ציוד רפואי יקר בתוך הרכב, וגם שהוא רופא בכוננות, ושהוא צריך במידה ויש אירוע להגיע כמה שיותר מהר לרכב. תגיד לי, אם ידוע לך, לכמה מתפללים או לכמה כלי רכב נתתם אישור חנייה בבוקר? אני יודע... באותו אזור. אני יודע על שתי רכבים שמאושרים לחנות שם, רכבים של מתפללים. יש רכבים של מוסלמים שגם מחנים. אני מדבר על, על יהודים. אני יודע על שניים. ואם מישהו הופיע בפנינו הבוקר ואמר, יכולנו להיכנס בלי ביקורת, אין מחסום, אף אחד לא שאל אותנו, הכננו את כלי הרכב שלנו, מה אתה אומר? אמר היום בפנינו. אני יודע שכבודו היה במקום, ואני לא יכול להסביר פה כי אין לי תרשים של המקום החיצוני של המערה, אבל יש מחסום שעד אליו, יש מחסום בישיבת שווה חברון, שאותו אפשר לעבור, לא, זה לא מופיע. לא, הוא התכוון לחניון ליד השער הראשי. לא, ליד השער הראשי עדיין אפשר לחנות, זה לא נחשב החניה של הפלוגה. החניה של הפלוגה זה ליד מבנה החמל. רק שם מותר רק לשניים. למעלה. רק למעלה. שם רק שני כלי רכב. רק שני כלי רכב. אבל למטה החניון פתוח. פתוח. כנראה ש... כן. לגבי רותם, לא הגיעו אנשי מג"ב. הוא היה מספיק ער לכך והוא טלפן פעמיים. האם אתה רואה את השיקול שלו נכון שהוא לא הביא חיילים מהפלוגה, או שהוא לא עצר את שליחתו של החייל להחליף את המתק, ובעצם הוא נשאר לבד בתוך המערה, כשיש שניים בשער המזרחי ואחד מציץ עליו, אתה כמפקדו? לא יכול להגיד מה אני הייתי עושה כאשר הייתי מטלפן למשמר הגבול והייתי שומע שהחיילים בדרך. הדרך מגבעת... פעם אחת, אבל פעם שנייה הוא גם טלפן. פעם השנייה הוא שמע שהם בדרך, שזה היה אחרי השעה 5, שאז הם כבר איחרו. בפעם הראשונה הוא יזם את ההתקשרות על מנת לראות ולוודות שבאמת מאירים אותם. בפעם השנייה, אחרי שהוא ראה שהם מאחרים, הודיעו לו שהם בדרך. אני יודע... על סמך נסיעה שאני ביצעתי, שהדרך לא אורכת יותר מ-3-4 דקות. אני רוצה לציין פה, זה לא אחד מהשיקולים, אבל פלוגת המערה, הפלוגה שלי, העבודה היא של 6 שעות שמירה, 6 שעות מנוחה ברוטו, שעל חשבון שעות המנוחה באים התרגולים, באים הקפצות האמת, באים הארוחות. יכול להיות שרותם לא ראה לנכון להקפיץ חיילים שרק גמרו לשמור ועוד שעה עולים למשמרת נוספת, כאשר הוא יודע ששוטרי המג"ב בדרך. הייתה הוראה של החיילים שעמדו בשער המזרחי להיות בקשר עין עם החייל או הקצין שנמצא בפנים? לא הייתה הוראה כזאת. רותם, כקצין שנמצא בפנים, נתן להם את הדגש הזה כדי שישים עליו עין. סך הכל... לא הייתה הוראה כללית. לא הייתה הוראה כזאת מפני שהחייל לא אמור לעמוד שם. רותם לא אמור לעמוד שם. רותם אמור להסתובב בכל אולמות המלך. לא, אבל אמורים להיות שם שני חיילים, שני שוטרי משמר הגבול. לא. לא שם? בגלל שהם שתי שוטרים, אין צורך לשמור על קשר עין אחד עם השני. כל אחד צריך להתעסק עם מה שהוא עושה. במידה ויש שם רק חייל אחד, צריך לשמור איתו קשר עין, כי אין אף אחד אחר שעושה את זה. תגיד לי בבקשה, אני עכשיו שמעתי ממך, הרי כפי ששמענו, בשעת תפילת מוסלמים באולם יצחק אסור ליהודים להיכנס. כן. אז עכשיו אמרת, רותם לא צריך להיות במקום, הוא צריך להיות בפנים, הוא מסתובב. כן. ככה אמרת. אז?
לא זה... בתוך אולם יצחק. לא, לא, בסדר. אז יכול כל יהודי מתפלל, אין, אין שם שמירה, רותם לא, לא נמצא, אז יכולים להיכנס. באותו אירוע, באותו יום, רותם היה חייב לעמוד שם וכך הוא עשה. רותם, כהגדרת תפקידו, אם היו שם שתי שוטרי המגב, צריך להסתובב ולפטרל בשער האולמות. והיו שני מגבים, מגבניקים במקומו. אמורים להיות, כן. כל בוקר זה מה שיש. הבנתי. ידעת משהו על שוטר כחול שצריך להגיע? ידעתי. מתי הוא הגיע? באותו יום? לא, בדרך כלל. תוך ארבעת החודשים שהיית שם, הגיע שוטר כחול? הגיעו שוטרים כשאנחנו הזקנו אותם. גם זה אחרי הרבה זמן. לא זכור לי ששוטר הגיע במיוחד בבוקר. אני יודע שאחרי שירדה ההחלטה הזאת, במיוחד בחודש הרמדאן, לא הגיע השוטר, אנחנו הקפדנו כל בוקר לדווח דיווח מבצעי לחטיבה שהוא לא מגיע. העליתי את הנושא למפקד המערה, לאחר כמה ימים שהוא הפסיק, לא הופיע, אנחנו הפסקנו לדווח. מדוע הזעקתם שוטרים כחולים? כשהיו אירועים מיוחדים בתוך המערה או מחוץ לנו. למשל? עימותים עם יהודים מסוימים. ואז מה התפקידו של השוטר הכחול? שוטר יכול מסמכותו והרבה יותר בקלות לעצור את היהודי הזה, לקחת ממנו פרטים. אנחנו כדי לעשות את זה צריכים להתאמת הרבה יותר כדי שנוציא את הפרטים מאותו רעדה. מה סוג המקרים שבשבילם קראתם את השוטרים? אם יהודים היו נכנסים לאולם יצחק כמה דקות לפני זמן התפילה של המוסלמים והיו מסרבים לפנות את האולם מתי שביקשתם מהם את זה, זה אחד מהסוגים של האירועים שהיינו קוראים לשוטרים, או שהיו קבוצות של נשים שגם כן היו מתפללות באולם יצחק, ולנו כחיילים קשה, אני לא אומר אסור, קשה לבוא ולפנות אותם, ועדיף במצב הזה להביא שוטרים, גם על מנת להימנע מחיכוך ומיותר. ברגע שהם רואים שוטר, הציות וההבנה נעשים הרבה יותר מהיר. הפרות הסדר האלה היו תדירות? לא, זה לא הפרות סדר. זה מקרים שבהם יהודי היה מתפלל לתפילת עמידה בתוך אולם יצחק, ובאותו רגע היה צריך להתחיל תפילה מוסלמית, והוא היה מסרב לזוז, כי בתפילת עמידה אסור לזוז. היו מקרים שהיינו צריכים להזיז אותם בכוח, להרים אותם ולהוציא אותם החוצה פיזית. תגיד בבקשה, מתי הגעת אחרי הטבח? אני יצאתי מיד אחרי שקיבלתי את הטלפון בעשרה לשש בערך. אחרי כל מיני עיכובים במחסומים, הגעתי ברבע לתשע למערה. אתה השתתפת בפינוי הכביש חוצה יהודה? לא. לא היית שם? לא. אתה היית בבתי חולים, עליה ו... לא. מה הזיקה פיקודית בינך ובין מפקד המערה? מפקד המערה הוא המפקד שלי, והוא הסמכות לקבוע את כל הנהלים ש... נוגעים לתוך המערה, לשמירת הסטטוס קוו בתוך המערה. לגבי פחה בחוץ, או לגבי העמדות מסביב למערה, מפקדי הוא המגד העיר. המגד זאת אומרת אלי אהרונסון? מי הממונה עליו? אני לא יודע אם מותר לי להזכיר את שמו, אבל מי שאחראי על אלי אהרונסון. אלי אהרונסון הוא הסמגד. לא, מותר לך להזכיר את שמו, כי עוד מעט הוא יגיע.
ידוע לך משהו על חיפושים בתוך המערה אחרי הטבח? אני לא מבין את השאלה. ידוע לך על משהו שנעשה כדי לחפש מזון בתוך המערה, נשק בתוך המערה? זה אומר לך משהו? אני יודע בדיעבד על כל הניסיון לחפש את הנשק של הרוצח. אני עצמי השתתפתי אחר כך בתחקירים, מצאנו תוך כדי הסתובבות ותחקיר ראשוני את התיק של הרוצח באולם אברהם. כן. אתה כבר היית נוכח אז בזמן שמצאו את זה. כן. לא, מדבר עם נשק אחר, באופן כללי. ידוע לך משהו? באותו יום? באותו יום או באים שבאו אחרי זה? לא. סליחה, זה היה תיק ולא תרמיל, מה שמצא? תרמיל. תרמיל גב. גב. איזה צבע? סגול, אם אני לא טועה, משהו כזה. לא תרמיל צבאי. לא. איפה הוא היה מונח? הוא היה מונח על אחד הכיסאות באולם אברהם. ומצאתם איזה תרמיל צבאי? לא. מהסוג הזה, עם ריצ'רד של הידיד? לא. תודה רבה. ובכן, סגן יצחק חמודות היה בחופשה ביום הטבח. הוא דיבר בעיקר על הוראות פתיחה באש על מתנחלים, שהוא העביר אותן לפיקודים שלו. הוא אמר שמדובר בפירוש על מקרים של הפרות סדר, ולא בכל מקרה, גם כאשר יורה מתנחל על יהודי, צריך לנצור את האש. ההקשר חשוב, הוא אמר, ההוראה היא קובעת, היו בהחלט אנשים שהביעו תמיהה ואמרו שההוראה היא לא הגיונית, אבל יצחק חמודות, סגן יצחק חמודות אמר שהוא הבהיר במפורש שמדובר רק במקרים של הפרות סדר ולא ירי תכליתי של מתנחל על חייל או על יהודי. הוא דיבר גם על שוטר כחול, כלומר שוטר של משטרת ישראל שהוזעק מדי פעם למערת המכפלה כאשר מתנחלים התפללו באולם יצחק שלא כחוק, סירבו לפנות את המקום, ואז שוטר של משטרת ישראל יכול היה לעצור אותם או לפנות אותם הרבה יותר בנקל מאשר חיילי צהל, שהסמכות לא הייתה בידם. ושוב הייתה חזרה לגבי שוטרי משמר הגבול שלא הגיעו למשמרת ולגבי תפקודם של חיילי צהל באותו מקרה. העד הבא. מסור בבקשה את פרטיך האישיים לתוך המיקרופון. מספר אישי בשם מלא. אלי אהרונסון, סרן, מספר אישי 4633584, סגן מפקד גדוד שריון, ובמסגרת עכשיו התעסוקה המבצעית של הגדוד, סגן מפקד גדוד העיר חברון. אני חייב להזהיר אותך לפני שאתה מוסר עדות שמחובתך לומר את האמת בלבד, אך ורק את האמת ואת האמת כולה. וכי אם לא תעשה כן, תהיה צפוי לעונשים הקבועים בחוק. ברור לי. מה הזיקה הפיקודית שלך לגבי הפלוגה המסוימת שאנחנו דנים בה? אתה הסמגת שלה? כן. ואתה אתה מפקדו של חמודות שהיה אצלנו כאן? מפקדו של חמודות זה המגד, אני סגן, הסגן של המגד, כן. לכן אני מפקד שלו. מה הידיעה שלך הישירה על מה שקרה בבוקר של 25 לחודש? אני הייתי מפקד תורן בגדוד. בלילה בין חמישי לשישי אני הייתי בפעילות לילה, חזרתי לפנות בוקר, בסביבות השעה 4:45 לפנות בוקר הגעתי חזרה לגדוד, התארגנתי לשינה ונכנסתי לישון. בפרק זמן של דקות... הגדוד זה לא במגורי הפלוגה, זה מקום לא, אחר. לא, זה מקום אחר, כן. מוצב אחר בעיר. מיד אחרי שנכנסתי לישון קיבלתי, הקפיצו אותי ואמרו לי שיש יריות בתוך המערה. אני מיד התלבשתי מהירות, שמתי מכנסיים וחולצה ונעליים בלי להסתדר, קפצתי לג'יפ והתחלתי לנסוע. יצאתי מאוד מהר כי הצוות שלי בג'יפ בכלל לא הלך לישון מאז הפעילות של הלילה. והתחלתי לנסוע לכיוון המערה. תוך כדי הנסיעה עליתי מול הקמב"ץ בקשר, הוא היה בחמ"ל. שאלתי אותו מה הוא יודע על מה שקורה.
הקמב"ץ אמר שכל מה שהוא יודע זה שיש יריות בתוך המערה, זה הדיווח שהוא קיבל מהפלוגה. הוא לא יודע תמונת מצב מעבר לזה, גם בפלוגה לא ידעו תמונת מצב מעבר לזה. מיד אחרי שסיימתי לדבר עם הקמב"ץ, עלה מולי המפקד תורן בפלוגה, שי אוחיון, ודיווח לי על הרבה פצועים והרוגים במערה, וביקש סיוע רפואי. אני פקדתי על הקמב"ץ להפעיל את הצוות קונן, צוות רפואי קונן, התורן שהיה בחטיבה. ניסיתי לדלות עוד פרטים, לא הצלחתי לדלות עוד פרטים, אבל מיד כבר הגעתי למערה. אני מעריך את טווח הזמן של משהו כמו 5 דקות מרגע שהפעילו אותי. אני הגעתי לכניסה הראשית, מיד הדבר הראשון שרציתי לעשות זה להיכנס לתוך המערה, ולא הצלחתי להיכנס בגלל ההמונים שיצאו החוצה. הייתה נהירה המונית של מוסלמים שיצאו מתוך המערה עם פצועים והרוגים בידיים. נעצרתי בכניסה הראשית, ואז פגשתי את מפקד הפלוגה התורן, את שי. פקדתי עליו לוודא שכל החיילים, שאלתי אותו אם הוא יודע מי ירה, הוא אמר לי שהוא לא יודע מי ירה. אמרתי לו לוודא עם כל העמדות שמירה ולבדוק אם מישהו מהם ירה ואם כולם בריאים ושלמים. הוא החזיר לי דיווח, העניין הוא טכני, כי מערכת הקשר בתוך הפלוגה זה מערכת קשר שונה מערכת קשר שיש לי, ולכן הוא היה חייב לעשות את זה. הוא החזיר לי דיווח שכל החיילים בריאים ושלמים ואף אחד מהחיילים לא ביצע את הירי. הוא דיווח גם ששומרי המזרחית ביצעו ירי באוויר בבודדת ולא פגעו באף אחד, וזה לא הירי שלהם, כל מה שאנחנו רואים. בטווח הזמן של השניות, באזור הכניסה הראשית נפרסו גופות ופצועים על הרצפה. אני הבנתי שהירי פסק, וגם קיבלתי דיווח משי שדוב, מפקד המערה, נמצא כבר בפנים, והוא סגר את היהודים בתוך אולם אברהם. ואני מבחינתי החלטתי שהמשימה העיקרית עכשיו זה לפנות את הפצועים כמה שיותר מהר. אני עליתי מול הקמב"ץ ואמרתי לו שיוודא שהצוות הרפואי מהחטיבה אכן יצא. אני תגברתי את עמדות השמירה, ואני הבנתי שגם שי עשה את זה כבר קודם, את עמדות השמירה במוצב עצמו, ונתתי גזרות אחריות לכל הכוחות שהגיעו כבר תוך כדי העניין הזה מסביב למערה. פקדתי על עמדת הישיבה שנמצאת בכניסה למערה, בציר הכניסה למערה, לאפשר לרכבים מקומיים ואמבולנסים מקומיים שמגיעים להיכנס עד לאזור הכניסה הראשית בשביל לפנות את הפצועים. ראיתי את החובש הפלוגתי שהגיע, התחיל לטפל באחד הפצועים. אחרי כמה דקות, הכל היה ברצף של שניות, אחרי כמה דקות חבר אליי דוב, מפקד המערה. הוא אמר לי שכל היהודים סגורים, אולם יצחק כבר עכשיו מפנים את גופות האחרונות, והוא אמר לי שרותם, הקצין תורן שהיה בתוך המערה, דיווח לו על איזושהי בובה לבושה במדים שנמצאת בפינה של אולם יצחק. הוא אמר לי את הדברים, והוא אמר לי שלדעתו זאת לא בובה. לקחתי את דוב איתי, את שי ואת רותם, ונכנסנו פנימה לתוך אולם יצחק, שסגרנו אחרינו את הדלתות, עד שאנחנו לא יודעים בדיוק על מה מדובר. נכנסנו פנימה, ראינו את הגופה. אני לא מכיר את גולדשטיין, אבל לא הצליחו לזהות, למעט רותם שזיהה את גולדשטיין, והוא אמר, אני דיברתי איתו היום בבוקר, וזה ברוך גולדשטיין. הנשק לא היה איתו, וראיתי גם לפי החגורה עם מחסניות של אקדח, שהבנתי שהיה לו גם אקדח. שאלתי את רותם איזה סוג נשק היה לו, הוא טען שלדעתו גלילון. יצאתי החוצה לשומרי המזרחית, הם טענו שזה היה M16. אני בכל מקרה ראיתי שהנשק חסר, והעברתי את העניין הזה לכל הכוחות שיזהו מנשק שמסתובב בשטח. שאני ציינתי שזה יכול להיות או M16 או גלילון, בגלל שתי הגרסאות שהיו שם. לא נגענו בשום דבר למעט הפינוי של הברזלים מהגופה וכיסוי של הגופה, שאני עשיתי את זה עם עוד חובש מהתאגד. עד שהגיע התאגד התורן, אני הכנסתי אותם פנימה ולקבע את המוות, כיסינו את הגופה ויצאנו החוצה. זה בערך התגלגלות העניינים.
ערב קודם היית קשר, בערב במערה היה לך איזשהו קשר לאירועים? כן, ערב קודם, זמן קריאת המגילה, בגדוד הוגדר המצב כמצב כוננות מתפללים. כוננות מתפללים זה מצב שבו מתגברים שמירה בתוך המערה, מתגברים חיילים, ובפריפריה שמסביב למערת המכפלה, בצירים שמובילים מקריית ארבע למערת המכפלה ומאזור היישוב היהודי, מתל רומדה, דרך בית הדסה, אברהם אבינו למערת המכפלה, מתגברים את הכוחות, מתוך כוונה להבטיח את התנועה של המתפללים. אנחנו היינו במצב כזה, ולכן אני הייתי מאוד קרוב למערת המכפלה, אני בדרך כלל עומד בעמדת הישיבה, בכוננות הזאת. קיבלתי דיווח מהמפקד תורן, שזה היה שי, שיש התחממות במערה, יש צעקות, והוא מבקש שאני אגיע. אני הגעתי תוך מספר דקות, כי הייתי בעמדת הישיבה, נכנסתי פנימה, ובמקביל הפעלתי כוחות כוננות. את כל הכוחות רגליים שהיו מסביב, הפעלתי לתוך המערה. מה שהיה שם זה סדר גודל של 300 מוסלמים באולם הג'לאויה, על גבי השטיחים, צועקים אללה אכבר ואיטבח אל יהוד וצעקות כגון אלו. כשאני הגעתי ואחריי הגיעו כל הכוחות שהקפצתי פנימה, אז ניסינו לדבר עם האנשים, להסביר להם. הצעקות בעצם נבואו מזה שמעכבים אותם בכניסה לאולם יצחק. באולם יצחק הייתה קריאת המגילה. ניסינו לדבר שם עם אנשים היותר, לדעתי לפחות, היותר שאפשר לדבר איתם, היותר מבוגרים. דוב ניסה לדבר איתם, אני ניסיתי לדבר איתם. זה בשלב, זה נרגע קצת, ואחרי זה מסיטים מאחורה, עוד פעם זה עלה. זה התגלגל ונמשך סדר גודל של 40 דקות עד שעה, הסיפור הזה. אנחנו בכל הזמן הזה סגרנו בעצם את אולם הג'לאויה בשביל לא למנוע חיכוך. לא לתת ליהודים להיכנס דרך הראשית ודרך הג'לאויה לאולם יצחק, ולא ליהודים מאולם יצחק לאולם הג'לאויה, כי היו כמה שהפגינו סקרנות מה קורה שם. חיכינו עד שתסתיים קריאת המגילה, ואז הכנסנו את המוסלמים פנימה. הייתה עוד התפרעות בזמן הכניסה של המוסלמים פנימה לאותו אולם יצחק. הם היו צריכים לפנות את המחיצות שהיו שם, והם עשו את זה, ולפרוס את השטיחים, הם עשו את זה באלימות, תוך שבירת המחיצות. אני מנעתי לפחות בגופי את העניין הזה, ולא היה שייך שם לעצור את אותו אחד, כי היו שם המונים, וזה היה סתם דבר לא טוב לעשות, אלא לזכור את הבן אדם ואולי אחר כך לעצור אותו. שם כך זה הסתיים, הם נכנסו והתפללו. אולם יצחק. שמענו שאסור ליהודים להיכנס לאולם יצחק כאשר מתפללים מוסלמים מתפללים שם. אתה הגעת, נכנסת עם דוב ועם דרורותם וראית, אמרו לך גולדשטיין, וידעת שהוא יהודי. האם שאלת רותם איך נכנס? שאלתי, הוא אמר לי שזה לא ברור לו, והוא אמר לי כבר אז שהוא עמד בפתח הראשי. לא ברור לו, אני יכול להגיד בחטף, אני כבר לא זוכר אם זה היה באותו זמן של זה או שאחר כך, בזמן המשך האירועים, אבל העלינו את האופציה שאולי הוא נכנס דרך אולם אברהם, ורותם הראה לי את הלול, אותו לול ש... אז אתה בדקת בעצמך, אתה המפקד שלהם. כן. אתה בדקת בעצמך את מצב הדלתות כשהגעת. כן. מה מצאת? הדלת מאולם אברהם לאולם יצחק הייתה נעולה עם הבריחים מכיוון אולם אברהם. בצד השני היה את הלול במרחק מסוים מהדלת, משהו כמו חצי מטר מהדלת, והייתה שם קורה שזרוקה בצד. איך מצב הקורה? זרוקה בצד. זרוקה. לא הייתה, כן. בדקת את הפתח של יוספיה? של הדלת האחרת הייתה סגורה. אתה היית שם. כן, עם המוט ברזל הזה שסוגר מבפנים. זהו, הגופה הייתה ממש זרוקה ליד הפתח, אז ראיתי את הפתח, הוא היה סגור משני הכיוונים. כשאתה הגעת ונכנסת לשם, עדיין היו תרמילים במקום או אספו אותם? היו תרמילים ולא ייחסתי יותר מדי חשיבות. עכשיו לא התעסקתי בלחפש מה קרה, כי
היו התפתחויות בתוך העיר, ואני הייתי אמור לצאת החוצה ועכשיו לפתור את הבעיות בתוך העיר. אבל אני אמרתי, מעבר לעמותות ברזל שהוצאנו מהגופה וכיסינו אותה, אני אמרתי לא לגוע בכלום, כולל הנשק, שלא ידענו איפה הנשק, ואחר כך בא דוב ואמר שאחד המוסלמים פנה אליו ואמר לו איפה הנשק, והלכנו וראינו את הנשק, ראינו אותו מכוסה במין כפייה כזאת או משהו כזה. איזה נשק זה היה? לא ראינו את הנשק, הוא היה מכוסה באיזשהו סמרטוט או כפייה, ואמרתי להם לא לגוע בנשק ולא לגוע בשום דבר, עד שלא יגיע המשטרה וחוליה לזיהוי פלילי, או חבלן וכל הדברים האלה. וראית את הנשק לאחר מכן? לא, אני אחר כך כבר, עד שהגיע כבר המחת וכל המפקדים היותר בכירים, אני התעסקתי בכל מה שקורה בתוך העיר ולא כבר לא בתוך המערה. תגיד לי, כשהגעת אתה לעולם יצחק, לא ראית שם פצועים או גופות? כשאני הייתי כבר באולם יצחק לא היו. אתה סיפרת לנו שאתה ראית אותם בדרך. כן. סיימת את התפקיד שלך שם, אתה השתתפת בפינוי הציר יהודה? לא, זה מחוץ לגזרתי. לא, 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 לא השתתפת. לא. רוצה לציין שאיך שהתחיל האירוע והבנו שמדובר פה בפיגוע נגד מוסלמים, והתחילו הפרות סדר כבר בטווח הזמן המאוד מיידי. תוך כדי הפינוי פצועים כבר התחילו התקהלויות וזריקות אבנים באזור הכניסה הראשית ובאזור הישיבה. ההנחיה שלי הייתה ברורה שאין לבצע ירי אלא בסכנת חיים, לא לבצע שום ירי, לא באוויר ולא לכיוון רגליים ולא בשום דבר, אלא באמצעי פיזור הפגנות, שזה גז או רימוני הלם, אמצעים כאלה. ומכאן אני שואל אותך, מה ההוראות היו לפני כן לגבי פתיחה באש? אם אתה יכול להגיד לנו. לגבי התפרעות מקומית? נגד, כלפי מתנחלים. כלפי מתנחלים? כן. ההוראות פתיחה באש מלכתחילה הוגדרו רק למצב של הפרות סדר ומצב למצבים של או הפרות סדר של מוסלמים מקומיים כנגד יהודים, ואז כתגובה יש ירי של יהודים, ושם נאמר שלא יורים ביהודים. כללית ככה נאמר, לא לירות ביהודים. לא לירות ביהודים. איך הבנת את ההוראה? הבנתי, כמו שאמרתי, שלא יורים ביהודים במצב לא לא, לא בשום אופן, אם אתה מכוון לעניין של ברוך קולצ'טיין והמעשה שלו, לא, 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 לא הגדירו בכלל מצב כזה. לא הייתה הנחיה למצב שיהודי יורה לעבר מקומי והוא עושה רצח בדם קר או ירי מכוון ללא שום סיבה. לא דובר על זה. לא דובר על זה, ולכן גם לא הייתה הנחיה ספציפית למקרה כזה. כל ההנחיות שדיברו על ירי כלפי יהודים, דובר על הפרות סדר, וכל העניין עלה בכלל בגלל הפרות סדר שראינו בטלוויזיה, שגם אז לא, דווקא אנשים גם כמוך בדרגה דומה שהבינו את זה אחרת, שלאו דווקא בהפרות סדר אלא בכל מקרה אסור לפתוח באש נגד מתנחל שהוא יורה, אלא להניח לו, לתת לו עד שהוא יסיים. כשהועברה ההנחיה הזאת זה גרם לסימני שאלה ולכל מיני תהיות אצל קצינים, ופנו ושאלו. אתה היית נוכח? אני הייתי נוכח, אני באותו כנס שדובר עליו, אני לא הייתי באותו כנס, אני הייתי במקרה אחר של תחקיר בעקבות הירי בכיכר השוטר, שאותו בו ראינו מתנחלים יורים בטלוויזיה לכיוון מקומי. אני הייתי בתחקיר ואלוף מופז היה בתחקיר, ודובר רק במצב של הפרות סדר, עכשיו זרקו עליהם אבנים והם ירו כתגובה על הזריקות אבנים, ולא לא דובר בכלל על אופציה של ירי בדם קר. אם אתה היית נקלע לאותה סיטואציה שראית את הרוצח עושה את המעשים שלו, מה היית עושה? אם הייתי מבין את המעשים שלו הייתי יורה בו. מי שאמר שהבין את זה אחרת הוא לא היה פוגע בו, אז טועה. הוא טועה או שהוא הבין את ההנחיה לא נכון, אני לא יודע מה עבר לו בו. אבל זה לא היה אחד, אנחנו שמענו עשרה, יותר מעשרה. אני אומר לך מה שאני ידעתי ומה שאני יודע עד היום. אתה מוכן לספר לנו קצת על הניסיונות שלכם לתת סיוע רפואי לנפגעים? כן. אני ראיתי את החובש שהתחיל לטפל בפצוע, שזה החובש של הפלוגה.
ראיתי שהוא החדיר לו אינפוזיה. אני לא חושב, לא הייתי בקשר עין, ברגע, אני לא זוכר אם הייתי בקשר עין וכשחטפו את הפצוע, אבל אחרי זה אמרו לי, חטפו לו את הפצוע מהיד. אני יודע שעוד חובש שהיה באחד החפקים של הממפאים, ניסה להגיע למקום, אז מוסלמים מנעו ממנו להגיע. הצוות הרפואי שיצא מהחטיבה, אני קראתי לו בקשר, ואפילו קצת התרגזתי שהוא צריך להגיע כבר, וענתה לי שם החובשת בתוך האמבולנס, וטענה שמפריעים לה להגיע, המוסלמים מנעו ממנה להגיע. אני פקדתי על מ"פ, אני מיד חילקתי שם את הגזרות, אני פקדתי שם על מ"פ שהיה שם למטה, לפנות לה את הדרך ולתת לאמבולנס להגיע. מעבר לזה, נתנו לרכבים מקומיים ולאמבולנסים להיכנס לאיפה שבדרך כלל הם לא נכנסים, עד לכניסה ראשית בשביל לפנות את הפצועים. אלה הדברים שהיו ביכולתי לעשות כסמג"ד. אם אנחנו קראנו בתקשורת שהצבא מנע מעזרה רפואית להגיע, מה התגובה שלך לכך? לא יודע על זה, וזה בניגוד בכלל לרוח הדברים שאני העברתי בקשר, כולל זה שתפנו את הדרך לאמבולנס, תפנו את הדרך לאמבולנסים אחרים ותיתנו להם להיכנס פנימה, וחובש התחיל לטפל ולא... לא ברור לי, לא ברורה לי האמירה הזאת. תודה רבה. האם זה העד האחרון? שי אוחיון. לא, שי אוחיון, מפני שהוא המג"ד, מפקדו של אלי אהרונסון, הסמג"ד. אלי אהרונסון הוזעק תוך כדי היריות למערת המכפלה. הוא התייחס גם כן להנחיות או להוראות לפתיחה באש על יהודים, וגם הוא פירש את זה כמו קודמו איציק חמודות. הוא אמר שמדובר רק במקרים של הפרות סדר ולא במקרה של ירי בדם קר, ירי תכליתי של יהודי על יהודי. אילו הוא נקלע לטבח של גולדשטיין במערת המכפלה, הוא היה משוכנע מיד שמדובר בטבח, הוא היה יורה בגולדשטיין בלי היסוס. אלה דבריו, זו עדותו של אלי אהרונסון, סגן מפקד הגדוד, שהגיע כאמור למערת המכפלה רק לאחר היריות, רק לאחר הרצח של גולדשטיין. וזהו שי אוחיון, לא, הוא לא מפקד הגדוד, טעינו. הוא סגן משנה. תמסור בבקשה את הפרטים האישיים שלך לתוך המיקרופון. שמי שי אוחיון, דרגתי סגן משנה, מספר אישי 5065830, תפקיד מפקד מחלקה בשריון בעת האירוע, ממלא מקום של סגן יצחק חמודות. מחובתי להזהיר אותך לפני שאתה מוסר את העדות, שמחובתך לומר אך ורק את האמת. ובכן, כפי ששמענו, סגן יצחק חמודות, המפקד, היה בחופשה ביום הטבח, ושי אוחיון היה ממלא מקום. אני מבין שאתה ב-25 לחודש היית תורן? לא, אני מילאתי את מקומו של סגן יצחק חמודות. זאת אומרת, ממלא מקום מפקד הפלוגה. אתה מונה ישירות על רותם. כן, מתוקף היותי ממלא מקום, ממלא מקום סגן יצחק חמודות, אני המפקד של רותם. איפה היית בשעות הבוקר המוקדמות? בשעה 14:00 ביצעתי תרגולת לכל המוצב, לאחר מכן ישבתי קצת בחמ"ל, ולאחר מכן הלכתי לישון. ב-14:00 אתה עשית את התרגולת? כן, אני ביצעתי את התרגולת לכל המוצב. וישנת איפה? במעונות? ישנתי... כבוד הנשיא היה במערה, ישנתי בחדר מול החמ"ל. ומתי קיבלת ידיעה ראשונה שמשהו קורה? עם תחילת היריות, סמל המבצעים יצא החוצה, צעק לתוך המגפון שי יורים במערה. באותו רגע התעוררתי, שמתי עליי מהר נעליים ומדים, בלי לרחוס שרוכים ובלי לסגור את החולצה אפילו. לקחתי מוטורולה ונשק,
דפקתי על הדלת של מפקד המערה, צעקתי לו שיורים במערה והרצתי החוצה. ולאן רצת? רצתי לכניסה הראשית. ושם מצאת את מי בשער הראשי? מצאתי את שני השומרים, בני בנימין וארז אלימלך, נמצאים שם. הייתה פתיחה באש על ידיהם? על ידיהם אני לא ראיתי באותו רגע, אני, על ידם לא ראיתי שום פתיחה באש. גם לא שמעת שם? גם לא שמעתי. גם לא דיווחו לך אחר כך? לא, באותם רגעים לא דיווחו לי על פתיחה באש של חיילים. שום... אחרי התקרית היה לך... אחרי התקרית, רק מתחקורים, הגיע לאוזניי שסמל גידי קדר ירה, לא ידעתי על זה בעת האירוע. ואותו דבר לגבי הירי במזרחית, שלא היה ידוע לי באותו רגע. מה ידוע לך על היריות? איזה אופי של היריות? מה שידוע לי על היריות שקיבלתי ידיעה זה רק מה שדיווח לי סמל המבצעים, שיורים במערה, מהשמיעה... לא, אני מדבר על היריות של החיילים. אחרי האירוע, רק מהתחקורים, אני יודע על ירי שביצע סמל גידי קדר ליד הראשית, אני יודע על הירי של החיילים במזרחית, מעבר לזה, אני לא יודע על ירי נוסף מעבר למה שהוזכר פה בוועדה. איך הם הסבירו את הירי בשער המזרחי? בשער המזרחי? איך הם הסבירו? לפי מה שהוסבר לי על ידם, שהתחלתי לעשות תחקורים ולהבין מה בדיוק היה פה, מה שהם הבינו, מה שהם אמרו לי, שהמון הגיע אליהם והם הרגישו שהם בסכנת חיים כדי להרחיק את ההמון, כדי ליצור פקק ודברים מהסוג הזה, הם ביצעו ירי באוויר. זה מה שהובר לי על ידם. הם דיברו על ירי באוויר? רק על ירי באוויר? באותם רגעים הם דיברו על ירי באוויר, נכון. בדקת את זה אחר כך? איך הם ירו? בדקתי איך הם ירו. ומה המסקנות שלך? מסקנות שלי... אין לי מסקנות מיוחדות מזה, רק שהם ירו באוויר, לא הפקתי עם זה. אולי יתרגם את זה בצורה אחרת, האם אתה חושב שהם פגעו במישהו? אני לא יכול להתחייב פה שהם לא פגעו באף אחד. מה שאני יכול רק להגיד, שכמו שהם אמרו פה, אותו דבר הם אמרו לי, שהם לא ראו שום מישהו, שום בן אדם שנופל, ולכן אני מניח, אומר עוד פעם, אני מניח, ואין לי שום אפשרות להגיד שאני יודע בוודאות שהם לא פגעו באף אחד, אבל זה מה שאני יכול להגיד, שאני לא יודע שהם פגעו על מישהו. הם לא אמרו לך שהם ירו לעבר הדלת של הפשפש? לא, הם לא אמרו לי באותם רגעים שהם ירו לעבר. אתה ראית אחר כך... לאחר מכן זיהיתי את הפגיעות. ראית? זיהיתי את מה שגם אתם ראיתם במערה. מה שאנחנו ראינו, ראינו. אני שואל מה שאתה ראית, מיד אחרי זה. אתה ראית את ה... באותם רגעים לא התעסקתי ב... לא ממש באותם רגעים. בהמשך היום ראית את הפגיעות. אני לא יודע אם זה היה בהמשך היום או בהמשך. היו המון תחקורים שהשתתפתי בהם, שנכחתי בתחקור, ובאחד מהתחקירים, ואני לא זוכר, בשטף האירועים, מתי ראיתי את הפגיעות בדלת של הפשפש. טוב, עכשיו, איכן היו הפגיעות בדלת? באיזה גובה של אדם? למיטב זיכרוני, ואני אומר שוב פעם למיטב זיכרוני, זיהיתי פגיעה אחת ממה שאני זוכר בגובה בין ראש בגובה של צוואר, בוא נגיד ככה. אתה מדבר על הדלת? כן, זה כדור אחד שאני זוכר. עכשיו, הם הסבירו לך שהם ראו אנשים יוצאים מהמערה? ואז הם ירו? לא, מה שהם אמרו לי, שהם המון הגיע אליהם, וכדי שלא ירמסו אותם, הם ירו כמה יריות עזרה לאוויר. זאת אומרת, כשאנשים כבר היו קרובים אליהם? לא, מה שהם אמרו שהם ראו, אני לא יודע איך לתרגם את זה לדקויות כאלה, אני יודע מה שהם אמרו לי, שהם ראו אנשים מתקדמים אליהם, המון יוצא אליהם מכיוון הפשפש, ולכן הם ביצעו ירי באוויר. אני לא יודע אם לתרגם את זה, אם זה היה מאחורה, אחרי שהם כבר עברו לכיוון הג'אולי, אני לא יכול לתרגם את זה, ואני לא יכול להגיד גם בשמם.
לא, לא בשמם, השאלה היא מה הבנת מהם. הבנתי שזה עוד היה לפני שהם עברו אותם לג'אולים. זה מאיך שאני... עוד לפני? עוד לפני שהמון יצא לכיוון הג'אוליה. ידוע לך על מתפלל יהודי לא חמוש שפילס את דרכו לאורך כל המדרגות והג'אוליה בזמן המנוסה ודרך הפשפש ולא הונה לו כל רע? אישית, לא ידוע לי את זה רק מדברים ששמעתי פה אחרי האירוע. לפני האירוע, כאילו בתחקורים שאני ביצעתי, לא ידעתי על כזה דבר. זה התגלה לי רק אחרי האירוע, מי שזה נאמר פה, לא ממקור אחר. עכשיו, בתחקירים לגבי ירי בשער הראשי, האם מה ש... המסקנה שהגעתם אליה בתחקיר היא שרק חייל אחד ביצע ירי? האם זה ודאי או שיש אפשרות שיותר מחייל אחד ביצע ירי? אני יודע מהפלוגה שסמל גידי קדר ביצע ירי של כדורים לאוויר, לא יודע את המספר המדויק. אני הבנתי גם בהמשך התחקירים שעוד חייל של מגע, וזה אני רק משמוע פה מדיוני הוועדה. מהתחקירים שאני ביצעתי, כדי להבין מה היה בפלוגה ואיך אנשים נהגו, לא ידעתי על ירי שהיה של שוטר מגע. לא, לא, אבל עוד חייל שלך מהפלוגה שלך, שביצע ירי בסביבות השער הראשי, לא ידוע לך כלום. לא ידוע לי. תגיד בבקשה, כשהגעת לשער הראשי, היו שם הרבה אנשים. לא, כשאני הגעתי לראשי, בדיוק התחילה היציאה של הערבים. זה היה בשניות של היציאה של הערבים. כלומר, כשאני הגעתי עוד לא היה התקהלות, אבל אחרי מספר שניות הייתה התקהלות. אז כשנכנסת ראית שמפנים גופות או נפצעים, או פצועים? כשאני כבר נכנסתי למערה, ראיתי, אני כבר עדיין הייתי בשער הראשי, מסיבות שאני אפרט אותם אחרי זה, אבל כשאני נכנסתי למערה, ראיתי רק מספר בודדים בורחים, לא ראיתי יציאה המונית. כמובן שהייתי בראשית, ראיתי את הגופות ואת הפצועים יוצאים החוצה. אז מה אתה רוצה לפרט? כשאני נכנסתי, זה כבר היה לקראת סוף היציאה, כי בהתחלה לא היה אפשר. לכן מה שאני אומר, שבאותם רגעים לא ראיתי יציאה של... שהייתי בתוך המערה. למה זה לא היה אפשר? להיכנס פנימה? כן. מפני שהייתה יציאה המונית ולא היית יכול להיכנס. היה המון שיצא דרך הכניסה הראשית, שזה לא דבר רחב, ולא התאפשר לי באותם רגעים להיכנס פנימה. ובחוץ החיילים שלך או מג"בים לא השתמשו בנשק בשלב זה? שוב, אני אומר, אני לא יודע על ירי בראשית, מעבר לירי של סמל גידי קדר ואותו חייל מג"ב, שוטר מג"ב, שנאמר פה בוועדה, באותם רגעים לא ידעתי על ירי של סמל גידי קדר באוויר, מפני שזה באותם רגעים לא היה רלוונטי לברר מי בדיוק ירה באוויר, מה גם שלא ידעתי את זה. לא ידעתי שהיה ירי באוויר, באותם רגעים הייתה התקהלות גדולה, ולא עסקתי בלברר מי ירה כרגע באוויר, אלא לנסות להציל... לא להציל, לנסות לשמור על החיילים שלי, או להבין מה היה פה, אם יש פה מישהו שמסתובב עם כל דבר אחר, להבין מה היה פה, ולא להתעסק במי ירה באוויר או לא. לגבי הפצועים וההרוגים, ההרוגים כבר אין מה לעשות, לגבי הפצועים, מה נעשה כדי להכחיש את העברתם לבתי חולים? ככה, כדי לה... אני אקדים בזה שאני אומר, ברגע שהגעתי לראשית וראיתי את הגופות מתחילות לצאת, הזקתי את החובש, למרות שכבר הקפיצו את כולם, דאגתי עוד פעם לעלות בקשר שהחובש יגיע במיידי. מה שנעשה כדי להכיש את היציאה של את הפינוי של הפצועים, היה זה שהתאפשר מעבר של רכבים מערבים מכיוון הישיבה לכיוון הראשית, ובככה לפנות את הפצועים יותר מהר. שוב פעם, אני רוצה להזכיר, אבל לא להזכיר, אני רוצה להוסיף שהפינוי של הפצועים היה מהיר מאוד,
על ידי המוסלמים בעצמם. לא הספקנו לפנות אותם או לעזור בפינוי, זה היה בשניות, בדקות, הפצועים כבר לא היו שם. מה התייחסותך לטענה שאתם עיכבתם את פינוי הפצועים? מאיזה בחינה? לא נתתם להוציא אותם. אני לא חושב שיש אמת בטענה הזאת. לדעתי הפינוי היה מהיר, אני לא רואה משהו שעשינו כדי לעכב. נהפוך הוא, אני חושב שניסינו לסייע והמוסלמים דווקא לא אפשרו סיוע שלנו לטיפול בפצועים. לא, אפשרו לכם מה? לא, ברגע שניגש חובש לטפל בפצוע, לא נתנו לו, חטפו לו את הפצוע, או שהתקהלו סביבו, לא נתנו לו לטפל, הם סירבו לקבל טיפול מהחיילים. אתה עשית תפקיד כמו של רותם? כן, אני ממם מפקד מחלקה ואני עושה את התפקיד. למשל, שבוע לפני כן ביום שישי, מי היה בבוקר? שבוע לפני כן ביום שישי אני הייתי בחופשה ואני לא יודע. לא אתה. לא יודע, לא אני הייתי, זה בוודאות אני יכול להגיד. לא יצא לך להיות ביום שישי של רמדאן בבוקר. נכון. שמעת משהו על זה, של רמדאן? שמעת משהו על זה? היו לך איזה נתונים על אופי האירוע הזה? לא. אתה מדבר על תפילת בוקר או על... יום שישי של רמדאן בוקר. לא. לא היה לי נתונים על תפילת בוקר. ידוע לי שיש תפילה, כרגיל, יום שישי. לא משהו מיוחד על תפילה של יום שישי בבוקר. תפילה רגילה. היית בימים אחרים בימי שישי? כן. כמה אנשים היו באוהל יצחק אז, מוסלמים? אני יכול להעריך שבתפילה של הבוקר זה בערך 100, משהו כזה. שוב פעם, זה הערכה, זה לא משהו מדויק, שאני יכול להגיד, היו 100 וזהו. בתפקידי בוקר כאלה, נתקלת באיחורים? כמו שדים ציינו פה את זה לפניי, אנחנו עושים הבחנה בין שתי פלוגות מג"ב שהיו אצלנו. הפלוגת השוטרי מג"ב הקודמים, ששייכים למחלקה הניידת, היו... דבר על השנייה. השנייה לא. לא ידוע לי על איחורים, אני הסתדרתי. לא ידוע. אני עכשיו שואל מה אתה, בימים שאתה היית בבוקר, היו איחורים או שהם התייצבו בחמש? לא, התייצבו בחמש. מה היה, היו ושוטר כחול? היו בסדר גמור. שוטר כחול ראית בימים האלה? שוטר כחול, כמו שציינו את זה לפניי, הוא לא היה מופיע. כמו שאמרו את זה עוד פעם לפניי. עזוב מה שהיה לפניך, שי, אני מציע לך, תגיד מה אתה יודע. בסדר. אגב, מאיפה אתה יודע מה שאמרו לפניך? רואים איתו, קוראים עיתונים, שומעים רדיו. אני רוצה לשאול עוד, אתה נתקלת בסיטואציה ששלחת את החייל להחליף את המתק בעמדת הגנרטור גם כן? נכון, יצא לי מצב כזה, כן. כמה זמן לוקח תהליך כזה מאצלך? מדויק אני לא יכול להגיד לך, אני מעריך שמשהו כמו רבע שעה, 10 דקות, יכול לקחת כזה תהליך, לפעמים יתארך טיפה. מתי אתה שולח אותו? שוב פעם, זה נת... לא בזמן, אלא באירועים שקורים. איזה שלב שולח אותו? בדרך כלל אני שולח אותו, כשאני הייתי קצין אחראי במערה, הייתי שולח אותו לפני ה... זה יוצא מבחינת זמן לפני התפילה, משהו כמו ברבע לחמש, שעה כזאת, רבע לחמש. לפני שנכנסים להתפלל. מבחינת הזמן, זה מה שיוצא, כן. זה הכלל שאתה נהגת על פיו. לא. אלא. זה לא כלל, זה לא הכלל שנהגתי לפיו, זה פשוט אומר, בחמש. בחמש ביצעתי את ההחלפה. נתתי לחייל רבע שעה קודם, כדי שהמתק יגיע, זה אין פה כלל. אני רואה שאני לא הבנתי אותך. כן. אמר, אתה עשית את זה
כך שלקראת התפילה כבר הסמל היה בפנים. זה יוצא ככה, כן. לא לפי שעון, אלא לפי האירועים. כן. זה היה, זאת הייתה הדרך שלך לעשות את זה. זה לא... כן, אתה יכול להגיד ככה, כן. או שעשית ככה, אני לא רוצה להגיד, אני רוצה לשמוע ממך. אם כך עשית, אז כך עשית. אני לא אומר לך שזה רע או טוב, אני פשוט רוצה ללמוד את זה. כך עשית. תגיד לי בבקשה, אולי זה תהיה בין השאלות האחרונות. שמענו כמה עדים ויצחק חמודות לגבי פתיחה באש. כן. האם העביר לך חמודות? כן. ההוראה הזו, מה הבנת ממנה? לגבי מתנחלים. כן, טוב, ההוראה שאני הבנתי אותה ואיך שאני קיבלתי אותה הייתה הנחיה שהועברה אליי לפני חודשיים, בערך זה הזמן. זו הנחיה שניתנה בעקבות, הנחיה שיצאה אחרי הרצח של לפיד. מה שאני הבנתי מההנחיה הוא כזה דבר, שלא פותחים באש נגד מתנחלים. לא בקונטקסט של הפרות סדר. זאת אומרת שאם רואים יהודי עושה הפרות סדר, לא יורים בו. לגבי מצב של טבח או מצב של טבח כמו שהיה פה, לא קיבלתי שום הנחיה. מצב אחר, למשל לא טבח אלא הריגת שניים שלושה, זה גם נקרא, אבל בוא נה. שוב. ראית, אם היית רואה מתנחל שיורה במישהו, אזרח. שוב פעם. אני... לא על רקע הפרת סדר. בשביל זה מה שאני רוצה להגיד פה, שאם אני רואה מתנחל יורה סתם, וזה לא משנה כרגע אם זה על 500 מוסלמים, או על מוסלמי אחד, אם הוא יורה סתם, אז בשבילי זה, שוב פעם, זה שיקול דעת, לא קיבלתי פקודה הזאת. לגבי זה. אם אני רואה מתנחל יורה בהפרות סדר, אז אני לא יורה עליו, כי זאת ההוראה שקיבלתי. ההנחיה פה מתייחסת להפרות סדר, ולא למצב שאני רואה ערבי, אני רואה מתנחל יורה סתם על מוסלמים. לגבי מצב כזה, לא קיבלתי הנחיה. ומה אתה אומר שאנחנו שמענו עדים שיש להם דרגות יותר גבוהות ממך, ואמרו להפך. שוב פעם, אני אומר... ההוראה הייתה כללית, אתה רואה מתנחל, לא לראות בו. שוב פעם, מה שאני אומר זה כזה דבר. לא? ההנחיה שקיבלתי היא כזאת. ברגע שאני רואה יהודי מבצע הפרות סדר, אני לא יורה בו. לא קיבלתי הנחיה אחרת מעבר לזה. מי מסר לך את זה, חמודות? סגן יצחק חמודות, נכון. אתה שם לב שיש קצת בעיה עם מה שאתה אומר. מה שאתה אומר זה כשיהודי יורה... כדי שאתה לא תראה בו, כל מה שהוא צריך לעשות זה להתחיל להפר את הסדר. לא, אני לא אומר. זה מה שאמרת, אמרת, אם הוא עושה הפרות סדר, אז אני לא יורה בו. אז אם הוא יתחיל להפר את הסדר, יש בעיה קצת עם מה שאתה אומר. אני אתקן את זה, כבודו. אני לא אתקן את זה, אני אנסה להעביר את עצמי. מה שאני אומר, אני לא מדבר פה על מצב... אני קיבלתי הנחיה לגבי הפרות סדר, לא לגבי זה שאני רואה מתנחל יורה על ערבים סתם. זה ההנחיה שאני קיבלתי. לא, פשוט לא ברור מזה באיזה מצבים כן מותר לראות. מה, באיזה מצבים מותר לי לראות על מתנחל? כן. אני לא קיבלתי הנחיה לגבי איזה מצב אני יכול לראות במתנחל. קיבלתי הנחיה לאיזה מצב אני לא יכול לראות במתנחל, שזה הפרות סדר. אבל המצב היה הכללי או אמרו, נאמר בפקודה, בהוראה, שזה רק לגבי הפרות סדר. כן, זה נאמר בקונטקסט של הפרות סדר, ולא נאמר במצב אחר. זה היה... אנחנו קראנו שאין, כן. הדבר הזה לא מצוין בפירוש. אז ניתן להבין כך וניתן להבין כך. אני לא קיבלתי הוראה כתובה. הוראה שקיבלתי הייתה הוראה בעל פה, וכך הבנתי אותה. תודה רבה. ובכן, זה היה העד האחרון, שי אוחיון, ממלא מקומו של יצחק חמודות, המפקד בשטח.
שבקטע האחרון שלו נגע להוראות פתיחה באש על יהודים, והוא אמר במפורש, מדובר רק במקרים של הפרות סדר, אז אסור לראות במתנחל. במקרים אחרים לא היו הוראות, אלה היו הוראות שקיבל, הוא חזר והבהיר זאת חזור והבהר בתשובה לשאלות חברי הוועדה. סיכום ביניים של היום הזה, היה יום מתוח של הרבה עדויות, עדויות סותרות, עד כדי האשמה בשקרים לגבי שוטרי משמר הגבול שהוצבו או לא הוצבו במערה, הגיעו באיחור, מדוע הגיעו באיחור, האם הם הוצבו לילה קודם, או שרק ברגע האחרון התברר ששוטרים שהוצבו למשמרת במערת המכפלה, בבוקר התברר שהם לא נמצאים בבסיס מסיבה כלשהי. נשמעו כמה עדויות שסתרו זו את זו בעניין הזה. ולגבי הוראות פתיחה באש, ההוראה ניתנה בכנס חטיבתי על ידי יצחק חמודות, ששמע אותה ממפקד החטיבה, וגם הוא חזר ואמר, מדובר רק במקרים של הפרות סדר מצד מתנחלים, ולא ירי תכליתי על מנת להרוג. כמה אנשים, ביניהם סגן חמודות וסגן משנה אוחיון ואחרים, אמרו שאילו נקלעו למקרה טבח כמו של גולדשטיין, והיו משוכנעים מיד שמדובר בטבח לשם טבח, לא היו מהססים לירות בגולדשטיין כדי להפסיק את הירי שלו. עד כאן היום הזה בדיוני ועדת החקירה. מחר יעיד ראש המנהל האזרחי ביהודה ושומרון, גבי זוהר, משה יעלון, שהיה מפקד כוחות צה"ל ביהודה ושומרון לפני חודשים אחדים. ביום שלישי, מחרתיים, יעידו פצועים ערביים שכבר החלימו מפצעיהם. מקווים שגם אנשי הווקף המוסלמי יבואו להעיד. וביום רביעי, עדותו של הרמטכ"ל, רב-אלוף אהוד ברק. מאולם ג' של בית המשפט העליון, כאן יורם רונן, ערב טוב. שמונה שחקני הרכב, את הבעיה העלתה מועצת ההימורים. השופט יעקב שיינר כותב ברגעים אלה דוח המשחק בין מכבי חיפה למכבי תל אביב. שיינר כותב כי ברדת השופטים לחדר ההלבשה בסיום המחצית ובסיום המשחק נזרקו על השופטים חפצים, ביניהם בקבוקים מלאים שבדרך נס לא פגעו בנו. אין ספק שאוהדי מכבי חיפה לא לומדים לקח, ושוב הקבוצה תוזמן לבית הדין המשמעתי. הכדורגלן מאיר מליקה התנצל בשיחת טלפון עם רומן פץ. מליקה יגיע לבית החולים מחר או מחרתיים. קבוצת מכבי תל אביב שלחה לפץ זר פרחים. עד כאן. תודה לך משה פרימו. עכשיו איתנו נמצא על קו הטלפון אלי נבו. ערב טוב לך. ערב טוב לך מוטי. כן. כן, אחר הצהריים מחזור ללא הדובדבן. הדובדבן היום בלילה בתשע וחצי, וזהו הדרבי של מילאנו, מילאן מול אינטר כמובן. אבל יש תוצאה מעניינת היום אחר הצהריים במסגרת המחזור ה-28. יובה מביסה בביתה את פארמה 4-0 משלושה שערים של דל פיירו ושער אחד של רבנלי. לציו באולימפיקו של רומא 3-0 על נפולי משערים של דימאורו סיניורי ופאבלי. הכוכב הקרואטי של לציו ושל מרסלי שבר בוקסיץ' הורחק. אחרות, קליירי סמדוריה 0-0, פוג'ה רומא 1-1, גנוע אודינזה 3-0, לצ'ה קרמונזה 2-4, קרמונזה לצ'ה כמובן 4-2, ביאצ'נצה אטלנטה 4-0, ואטלנטה עושה את הדרך לליגה השנייה, רג'אנה טורינו 1-0. כאמור, הלילה הדובדבן ב9:30, מילאן אינטר. עד כאן, להתראות. תודה רבה לך אלי נבו, אתה מדבר על דובדבן. משה פרימו שוחח עם שבח בן גבריאל, ואני מבין שיש הפתעה בכדורגל בהולנד. כן, הפתעה מרעישה בחצי גמר הגביע ההולנדי בכדורגל. ניימיכן מהליגה השנייה ניצחה את מחזיקת הגביע אייאקס אמסטרדם 2-1, ותפגוש בגמר את האלופה פיינורד שהפסידה היום בליגה לווילהלם 1-2. ואם אלי נבו הזכיר את איטליו, איטליה רוברדו באג'יו, הכדורגלן האיטלקי שזכה בתואר כדורגלן השנה באירופה, יחמיץ את משחק הרעים מול גרמניה ביום ד' בשטוטגרט. תודה רבה לך משה פרימו. עד כאן אנחנו עם הספורט היום הזה. טכנאי שידור אלי שיחור ויוסי קרדי, מפיק אתמנה וואבי. עד כאן בחזרה לירושלים. ובירושלים אנו נודה לצוות היום הזה, שעורך אריה שקד, מפיקות אורית ברקאי, בת שבע יונה ואילנה תולדנו ערד, טכנאים קובי מור, משה ליכטנשטיין, נחמיה בז'יק וליאוניד שרייר, גם מויס גלמי בצוות, באולפן היה מיכאל טוכפלד,
אנחנו נאמר שלום וערב טוב אחרי חדשות השעה 7, כותרות היום הזה, לאחר מכן פרק נוסף בסדרה של איתן אלמוג, המלחמה על השלום. הפסח הזה, מי שלא קונה בשקם, אני אומרת לכם, הוא פרייר, פשוט פרייר. כל מוצרי המזון לליל הסדר ולחג, חומרי ניקוי, כלי בית, מתנות, אפילו מקרר חדש, כל מה שתקנו, הכל הכל בשישה תשלומים בלי ריבית. רגע, וגם 66